הרבה מאוד שנים עשו גם דה-לגיטימציה לנתניהו עצמו. קשר לזלנסקי ישירות, ואני אומר לו, תשמע, יצאתי מפגישה, הוא לא הולך להרוג אותך. כשנפתלי נדבר באנגלית, תעשה אותי מהנהן, שיחשבו שהבנתי, אוקיי. כל שבוע קיבלתי שאילתה, שגילת ואני בהליכי גישור או גירושין. ובאהבת חינם ננצח. באהבת חינם ננצח. ראש הממשלה לשעבר נפתלי בנט. שלום. מה אתה עושה היום? חי. ברמה המעשית אני עושה הרצאות בכל העולם, ופה בארץ אני מתנדב לדבר עם חבר'ה לפני צבא, חבר'ה במכינות, בפריפריה. הערב יש לי מפגש עם חבר'ה לקראת גיוס. אז אלה שני הדברים, וגם פעילות מסוימת בהייטק, גם השקעות וגם מעורבות בכמה חברות. ומה אתה אומר לחבר'ה היום בערב? הדבר האחד שתגיד להם, לפני צבא. להתאמץ, שהסיפור הוא לא כישרון מולד, אלא מאמץ. כי יש, הדור הצעיר חושב שכוכב נולד, וזה לא נכון. זה באמת הכל, או רוב ההצלחה קשורה למאמץ בחיים. וזה גם מה שאני מנסה לחנך את הילדים שלי, לא תמיד בהצלחה. כן, זהו, חשבתי לא חדשות טובות בשבילי גם, אם זה רק המאמץ, אבל... מי שלמדתי את זה, כבר אמרתי את זה בעבר, זה עמנואל מורנו, זכרו לברכה, שהיה החבר הכי טוב שלי. הוא הגיע באמת למקומות הכי מובילים בצה"ל, אבל הדבר המדהים אצלו היה שהוא לא נולד עם איזה כישרונות על, הוא לא היה הצלף הכי טוב, הנווט הכי טוב בצוות, והוא הגיע הכי רחוק, כי הוא התאמץ יותר מכולם בלהשתפר. ולכן כל אחד יכול להיות, להגיע רחוק. אתה החזקת לו נכון בחופה, אתה החזקת את כן. הוא היה העד שלי בחתונה. יש לנו בסלון תמונה שלו, ככה חותם על הכתובה. אתה יכול להסביר לי למה אסור בעצם לראות את התמונה שלו, בהסבר שאתה יכול להגיד? כן, בגדול, כי האויב יכול לעשות reverse engineering, הוא יכול לעשות הנדסה לאחור, להגיד, אני ראיתי אותו במקום כזה וכזה, ואז בדיעבד לפגוע באינטרסים ביטחוניים של ישראל. מדהים. טוב, אולי נדבר על מורנו. הרצאות, מה אתה בעצם, התחלת כבר לעשות הרצאות האלה? כן, כן. אני עושה בארצות הברית, באוסטרליה עוד מעט. מה למדת מההרצאות האלה? בעולם מאוד נמצאים במצוקה של פולריזציה, של כיתוב בתוך מדינות. ראה הקפיטול, ראה מה שקרה בברזיל. בכל העולם, כאילו העולם התרלל באיזשהו שלב לפני 10 או 8 שנים, מחפשים פתרון וראו בממשלה שהובלתי, הממשלה הכי מגוונת בהיסטוריה, ואיך בעצם זה פורמט מסוים לאנשים עם דעות מאוד שונות, לעבוד ביחד ולהשיג דברים. כי אחרת הדברים תקועים. אחרת הכל תקוע, אחרת אתה מדבר ללמפה, זה דברים שלא היו מעולם שקורים עכשיו בעולם, וזה מאוד פוגע במדינות עצמם. זה אגב כשל של דמוקרטיות, זה לא קיים במדינות אוטוריטריות. בדרך לפה הייתה לי מטאפורה שאולי מסבירה את זה טוב, אני חשבתי על זה שאנחנו בוחרים נציגים לכנסת, אבל אנחנו לא עושים משאל עם על כל שאלה, כי אנחנו מבינים שהמנהיג צריך לפעמים להחליט החלטות לא טובות. אם היית עושה משאל עם, האם לעלות מיסים, כולם נגד, אבל צריך. בעידן הזה יש כאילו משאל עם על כל דבר. נכון. כי המנהיג בא ואומר, נגיד, רוצה לגנות את אלאור עזריה, אבל היה משאל עם ברשת החברתית, והוא אמר, זאת אומרת, בעצם אין לאף אחד את היכולת להתעלות מעל הרגע, ולייצר איזה אינטרס עליון, לכן הכל תקוע. וזה המבחן, אתה ממש צודק. ברגע שאנחנו נכנסים על אוטומט, הכל על אוטומט, יש את גוש ביבי, וגוש רק לא ביבי, והכל על אוטומט, אז לא בוחנים דברים לגופם, ואז גם יש התנתקות, של הקשר בין ביצועי שר או פוליטיקאי לבין התמורה שהוא מקבל, ובעצם אין לו אינטרס לעבוד קשה ולטפל בפקקים, לטפל בעלייה לארץ, לטפל בכלכלה, כי מספיק שהוא צועק על השמאלני התורן או על הימני התורן, אז זה מאוד מסוכן הדבר הזה, וזה קיים בארצות הברית, זה קיים בהרבה מדינות עכשיו, הרבה בגלל הרשתות החברתיות, ואנחנו חייבים לפתור את זה, אחרת לא נהיה.
ובעצם השנה ומשהו שהיית ראש ממשלה, או השנה וחצי של ממשלת השינוי, הוכיחה שמה, שהבעיה לא נפתרה. או עצם זה שהיא קמה הוכיחה שאפשר לפתור אותה. גם וגם. זה ממשלה של הצלחה אדירה וגם כישלון אדיר. ההצלחה אדירה, הראינו מודל, אני לפחות גיליתי על עצמי, שאני מסוגל לעבוד עם אנשים עם דעות מאוד שונות משלי. ב1000 שנה לא האמנתי שאני אשב בממשלה עם מרב מיכאלי או ניצן, או בוודאי לא בקואליציה עם מנסור עבאס. וברגע שאתה מקלף את הסטיגמות שיש לך מראש, שאת חלקם גם עזרתי לבנות, אני אומר, וגם הפוך, עליי היו סטיגמות, ואתה רואה שיש בדרך כלל בני אדם שבאים בטוב, רוצים לעשות טוב למדינה, ואם אתה מוריד את ההתנגדות האוטומטית, אז אפשר גם להזיז דברים. אתן לך דוגמה, אנחנו יחסית בשלבים מוקדמים של הממשלה, עלינו לרמת הגולן, עם אנשי שמאל די רדיקליים, והעברנו החלטה להכפלת האוכלוסייה ברמת הגולן, דבר שלא היה עולה על הדעת בעבר. ואפשר להתחיל להסתדר כשאתה מוריד את התיוג האוטומטי. יש דבר מאוד קל לעשות, ואני אומר, גם אני עשיתי את זה בעבר ואחרים, זה לצבוע בן אדם לפי הצהרה אחת שהוא אמר פעם לפני 12 שנה, אז מרב מיכאלי אמרה באיזשהו ראיון ברדיו, שהיא לא הייתה מגייסת את הילדים שלה. ועכשיו להדביק לה את זה ולהגדיר את כולה ככזאת. היא לא כזאת, אבל היא בסך הכל גם באה מתוך אהבת המדינה לשיטתה. יותר מזה, יש נטייה בחברה הישראלית, בתקשורת הישראלית להגיד, אבל אמרת ככה וככה, במקום לאמץ ולכבד את האמירה העדכנית, המתונה יותר, מעדיפים לתקוף על אמירה ישנה, אבל הנה, אוקיי, אז הוא אמר, אבל אתם רואים שהוא מנסה לחזור בו. זה נכון על הבאס, וזה נכון גם על בן גביר, שבזמן מסוים אמר, אני לא מה שהייתי בגיל 17, אז תנו לו לא להיות, תנו לו להתקדם. ממש ככה. הבן אדם מתפתח לאורך החיים. אנחנו לא יצור סטטי, וטוב שאנחנו מתפתחים. ולנו, לציבור הישראלי, יש אינטרס שהנבחרי הציבור יתבגרו, ויקבלו פרספקטיבה יותר עמוקה, יותר רחבה, ויותר מתונה של החברה הישראלית. אז עכשיו לעמוד עם סטופר לבן גביר, לא עלית להר הבית למרות שהבטחת, זה לא חכם. אנחנו צריכים לעשות מה שנכון למדינה, ולא להתעקע כל היום על מחויבות לאמירה שאולי היום היא לא משרת את המדינה. בסדר? ולכן השיטה הזאת היא שיטה מאוד לא טובה. באמריקה יש ביטוי שנקרא what aboutism, שאם אתה טוען טענה, אז מיד אומרים, אבל אתה לפני 13 שנה עשית ככה וככה. בסדר, בוא נדבר לגופו של עניין. כן, אבל בעצם, תראה, אני באופן אישי חוויתי טלטלה מאוד גדולה עם הקמת הממשלה וכל מה שהיה, כי זה היה ממש חזון שלי, שהאמנתי בכל לב שמתן כהנא, או שניר ברקת, מתן כהנא ועומרי בר לב, הם באמת 80% מהדברים מסכימים, האמנתי בזה וראיתי שהחברה מפולגת, ושהקמת את זה, זה היה בשבילי חלום שמתגשם, זה לא היה מושלם, לא היה ליכוד, לא היה חרד, אבל אמרתי, וואלה, שמאל וימין, הטענה שלי, אתה יודע, ספגתי אותה בבית, מאבא שלי שהיה בישיבה, והגיע לגולן וגילה את הישראליות ואת המתינות והכל, אמרתי, זה מתגשם, זה קורה. ולא צפיתי את עוצמת הזעם שהייתה על הקואליציה הזאת. אמרתי, מה, לא יכול להיות, אדם מניח תפילין בבית הלבן, לא יכול להיות שהחברים שלי מהבית כנסת עד כדי כך, כאילו, לא יראו את זה. אתה יכול להסביר לי מה קרה, למה זה, מאיפה הגיעה, כאילו, השנאה אל הדבר הזה? זאת שאלת $1,000,000. יש כמה דברים. נגיד, האחד הוא קשור אליי, ואני נושא באחריות, של קו שאני הובלתי לאורך שנים, ואז מבחינת ציבור בוחריי שברתי, וגם נתתי התחייבויות שלא יכולתי לעמוד בכולם. לצד זה יש את מה שאני כיניתי מכונת הרעל, שזה נושא מאוד משמעותי, אז זה גם וגם, אפשר לפרט טיפה. תראה. בוא תסביר מה זה מכונת הרעל. מכונת הרעל, זה למעשה שילוב של
כמה מערכות, מערכת של אלפי בוטים מזויפים, או אפילו רבבות בפייסבוק ובטוויטר, שנותנות רוח גבית לכל מי שבקו מסוים, ונכנסות בצורה מזעזעת בכל מי שנגד הקו הזה. זה אנשים בתקשורת שמפיצים בדיוק את אותו מסר. זה צייצנים אמיתיים שהם מקבלים את המסר ומפיצים. זה עורכי דין שכל מהותם זה להגיש תביעות כל היום נגד פוליטיקאים מסומנים. זה האנשים שנזכרו, יש בחור ליכודניק שבתשלום שעמד ביום הזיכרון בנאום שלי וצעק נגדי, והוא היה בעצם בפיירול של הליכוד בשנים האחרונות. זה שני החבר'ה האלה, אני לא אחזור על שמם, שעמדו וצווחו קריאות נוראיות נגד עידית סילמן, שהיא עושה כל מיני דברים עם ערבים, ואימא שלה כזאת, ואבא שלה כזה, באלימות שמרוכזת כולה בווקטור אחד. אני לא הערכתי את העוצמה של הדבר הזה, וזה עובד. זאת אומרת, מה שקרה, עיקר עבודת מכונת הרעל היא לא רק נגד היריב, שבמקרה הזה אני הייתי היריב הפוליטי הגדול של נניח נתניהו, היא קודם כל עובדת בתוך הגוש שאף אחד לא ישבור שורה. אם יש עיתונאי ימני שהוא מביע קצת אמפתיה או נותן הזדמנות לממשלת השינוי, לא קראתי לזה אף פעם ממשלת השינוי לממשלה בראשותי, אז הוא חוטף, אתה לפני 3 שנים עשית ככה וככה, הוא חוטף אישית. זאת אומרת, זה התנפלות על אנשים אינדיבידואליים, ואז אנשים שותקים, אומרים, מה, השתגעתי, אז הפרנסה שלי, זה פה, זה שם, ולאט לאט המכונה קילפה שכבת הגנה אחרי שכבת הגנה, כי בן אדם אומר לעצמו, אני לא יכול לספוג אלפי קריאות שאתה מטונף, אני לא מדבר עליי, אני מדבר על עיתונאי כזה או אחר מהימין. יש גם מכונה הפוכה. נגד ביבי, נגד יש מכונה? בוודאי, הרבה מאוד שנים, אתה יודע, המכונה היא שונה, אבל הרבה מאוד שנים עשו גם דה-לגיטימציה לנתניהו עצמו, כבר משנות ה-90. מי אתה, ג'ון סליבן, אמרו שהוא איזה סוכן CIA, ושפכו גם את דמו לאורך שנים. זאת אומרת, זה קיים, אני חושב שהיום זה הגיע פשוט למכונה משומנת היטב בעוצמה מאוד גדולה. אני רוצה להגיד איפה אני חוויתי את העוצמה של המכונה, יצא איזה, אני באמת לא מצליח תמיד לעקוב אחרי הכל, אולי זה באמת הכוח של המכונה, אבל יצא שכאילו אמא שלך בעצם לא יהודייה. כן. עכשיו, אתה יודע, אני גם, אתה יודע, מכיר, ואני לא, אתה יודע, הבנתי שזה קשקוש, בסדר? לא יהודייה, גם זלזלתי בזה והכל, ואז התחילו להגיד, גיור רפורמי, הגיור לא היה יהודי, אתה יודע, פה פתאום, עדיין אמרתי, זה לא השפיע עליי, זאת אומרת, אמרתי, נפתלי בנט יהודי והכל, אבל אמרתי, באיזשהו שלב פתאום מצאתי את עצמי, שואל את שרקי, תגיד, מה הסיפור היא עברה גיור שיש עליו מחלוקת, או, זאת אומרת, כן פתאום כל הפייק המוחלט, חלחל ל3%, זה לא השפיע על זה שחשבתי עליך משהו אחר, אבל אמרתי, אולי עשתה גיור שחלק לא מכירים בו, עכשיו, לא היו דברים מעולם. זה דבר לא יאמן. אמא ואבא, זכרו לברכה, אמא יהודיה מדורי דורות, מפולין, רוסיה וכולי, אין על זה בכלל דיון, והתחילו באמת להגיע, פנו אליה חברות ואמרו, כל הכבוד שהתגיירת, אבל לא התגיירתי. עכשיו, אלה דברים שנפנפתי, אבל השקרים שהכי תופסים הם השקרים הכי גדולים. היה את שקר שאימא שלי גויה, היה את שקר 53 מיליארד שקלים שכביכול העברנו לאחים המוסלמים, שקר מוחלט, לא היה, לא נברא, ותפס חזק מאוד. היה את שקר שכאילו שיפצתי את הבית שלי ב50 מיליון שקלים. שקר מוחלט. ההבדל בין שלושת המקרים, וזה כן מעניין, הנושא של אמא שלך, זה פשוט כמו להגיד שיש לך קרניים, זה פשוט,
לא התגייר, לא כלום, זה פשוט, זה מדהים אותי שאפשר להחדיר. שני המקרים האחרים, פשוט לוקחים, נגיד, היה שיפוץ בהבטחה, ואמרו, הוא שיפץ את הבית האישי שלו, וכולי. החצי שקר הוא יותר קשה להזים, כי אכן הוציאו הוצאות גדולות על ההבטחה סביב הבית, אבל לא על שיפוץ הבית, ואז אתה מסתבך. אני אגיד עוד שקרים מוחלטים, הפיצו ברמה שכל שבוע קיבלתי שאילתה, שגילת ואני בהליכי גישור או גירושין, שאני מכה את גילת, דברים כאלה, דברים שלא היו ולא נבראו, פעם אחר פעם. אני אספר לך סיפור, אני בדבר מדהים, ושזלזלתי בזה, בתחילת הקדנציה, כמה שבועות לתוך התפקיד, אני יורד לבה"ד 1, לטקס סיום קורס קצינים בבה"ד 1, ועולה לנאום. הקהל קיבל אותי בצורה מאוד יפה, זה חימם את הלב, אני ליד הרמטכ"ל כוכבי, והכל נחמד. אני נואם, מתעלפת צוערת, מטעמי נימוס, אני עוצר רגע, ומפנים אותה, נותנים לה מים, אני עוצר איזה 15 שניות בנאום, וממשיך את הנאום, מחיאות כפיים, חוזר הביתה, חוזר למרכז במסוק, ומתחיל לקבל וואטסאפים, תשמע, אנחנו איתך, אל תיקח את זה קשה, אני לא מבינים מה עשו לך, ואמרתי, מה עשו לי? לא עשו לי כלום, היה נעים מאוד. מה שקרה, אמרתי, תשלחו לי על מה אתם מדברים. מישהו תוך דקות מהנאום, לקח את ה-15 שניות דממה בנאום, והלביש על זה צווחות נגד בנט, בנט בוגד, בנט נוכל, כל הדברים האלה, והיה, אגב, הלבשה גסה, אבל יצרו מצג שכאילו הקהל זעק נגדי. עכשיו, וזה כבר טס. זה טס. זה הפתגם שאומר, בזמן שהאמת קושרת צרוכים, השקר כבר עשה סיבוב סביב העולם. נכון, נכון. עכשיו לך תתפוס את זה. אין לך, אתה לא יכול לעשות undo למה שנכנס. עכשיו, זה קרה כל יום. כל יום משך שנה. מי עושה את זה? מי מדביק שם ומפיץ? זה מכונה או שזה... זה חלק מהמכונה. כן, חלק זה יוזמות, אבל בסוף יושבים פשוט באופן צמוד על מה שקורה ביום-יום ומלבישים. המכונה הזאת מאוד מסוכנת, כי היא כמו לשים, נקרא לזה משקפי virtual reality, מציאות מדומה על העיניים של מיליוני ישראלים, ולצייר להם מציאות שהיא לא נכונה. עכשיו, אם אתה לא רואה את המציאות כהווייתה, אז אתה גם לא מקבל החלטות בצורה נכונה. מסוכן מאוד. הרשתות לא המציאו את השיטה הזאת, כן? אנחנו מכירים מעידנים קודמים תעמולה רבתי בעולם, אבל הרשתות היום פועלות כדי למקסם את זמן השהייה של בן אדם ברשת, בפייסבוק, בטוויטר, בטיק טוק, והן מקפיצות דברים שיש בהם זעם, שיש בהם עניין, אז היכולת דרך הרשתות להפיץ שקר מהר ובהיקף גדול, היא כזאת שלא הייתה קיימת מעולם. ובעצם יש פה, מעבר לזה שזה מאוד מאוד חירסם ביציבות של הממשלה שלך, אתה אומר שיש פה סכנה עולמית. בוודאי. כי אנחנו בעידן של כאוס. העולם כאילו נכנס לטרלול עולמי לפני בערך 8 או 10 שנים. עד אז... ברקזיט. הברקזיט, שמדינה במשאל העם קיבלה החלטה כל כך מזיקה לאינטרס הלאומי של עצמה, ריסוק הסחר, היבוא והייצוא, ריסוק כוח העבודה, פתאום יש מכסים ונהלים. בגלל שאיפה פופוליסטית שמו על עצמם רגולציות. נכון, דברים, הקפיצה על הקפיטול ב6 בינואר, אני לא נכנס לאוהבים, לא אוהבים את טראמפ, אבל בסופו של דבר, מיליוני אמריקאים שוכנעו שהבחירות נגנבו, שהיה פשוט גנבות. אותו דבר בברזיל, אנחנו רואים את זה בכל העולם, זה דבר שלא היה קודם, בסופו של דבר זה בר טיפול. מה, איך? כי אני אגיד לך מה השאלה שלי, אתה היום, איך נגיד, פסק זמן, מחוץ לחיים הפוליטיים? כן. אוקיי. עכשיו שאתה חושב קדימה, אני לא שואל אותך מה תעשה, אני לא סוג המראיין הזה, אין לי את החדות הזאת של להוציא כותרות מהסוג הזה, אבל אני שואל, שאתה חושב על מישהו שרוצה להיות ראש ממשלה, האם הוא צריך פשוט לייצר מכונת רעל משלו? כי אין ברירה, כי אם אני נכנס לחדר ויש בריון, אני צריך להכות, או
יש דרכים עוקפות, כאילו לדבר הזה וכולי. שאלה טובה מאוד, אין לי תשובה טובה לשאלה הזאת. אני התלבטתי בעצמי, הרי גם אני יכול להקים מכונת רעל ולהתחיל להפיץ רעל, ואז לאן נגיע? צריך מכונה לפחות להפצת מידע, גם אם הוא מידע אמיתי. זאת אומרת, אחת השגיאות שלי הייתה שזלזלתי בזה. אמרתי, מי יאמין שאמא שלי נוצריה? מי יאמין לדבר הזה ל-53 מיליארד דולר? אתה אמרת, אני אעבוד, אעשה טוב, את מה שאני מאמין שהוא טוב למדינת ישראל, וזה מה שינצח. נכון, אני חשבתי, וגם אמרתי את זה לשרים, תקשיבו, בואו נמשיך לעבוד, נקדם תחרות ביבוא, נקדם את הביטחון בעזה, נתחיל להזרים מים לפה ולשם, ונעשה דברים טובים. בסופו של דבר הציבור ירגיש את ההבדל, ויהיה בסדר. שגיתי, פשוט שגיתי בעניין הזה, זה לא עובד. אתה חייב, ואני רואה את זה ככשל, אני לא עכשיו אומר איזה יופי, הייתה לי תזה כראש ממשלה אתה צריך להתעסק 95% מהזמן, אני קורא לזה מהות, מול פוליטיקה. ממש לא נכון. ממש לא נכון. אתה צריך להתעסק בערך 40-50% בפוליטיקה, בהסברה, מה שנתניהו עושה לטעמי באחוזים הרבה יותר גבוהים, אבל במובן הזה הוא צודק. איך אני אגיד את זה? אני לא יכול להיות ראש ממשלה טוב אם אני לא ראש ממשלה. והבסיס להכל זה קודם כל לצבור את הכוח. זאת אומרת שחייבים לשחק את המשחק הזה. חייבים. אז זה דבר מאוד מתסכל, כי אז זה אומר אז אתה כן צריך מכונת רעל. אתה צריך מכונה, היא לא חייבת להיות רעל, ומה זה מתסכל? מי שרוצה להשפיע ולבנות את המדינה ולעשות טוב, חייב להיכנס למשחק. ולהפשיל שרוולים. אני לא מתבכיין, זה חוקי המשחק, צריך הרבה יותר לעסוק בפוליטיקה, בטיפול ברגשות של כל חבר כנסת וכזה או אחר, זה חלק מהאחריות שלך, ואתה לא יכול להגיד זה מתחת לכבודי, אם זה מתחת לכבודך, אז אנא תלך למקצוע אחר. אני פה חושב אבל יש גם ביקוש לטוב המשותף. בוודאי. אני רואה את עצמי, המשימה של חיי, זה נגיד להיות לצורך העניין, הצל של המתינות. בסדר? אני בפייסבוק שלי, אהבת חינם לנצח, אני בכוונה נותן ספוט. יש לזה ביקוש. יש לזה ביקוש, אבל יש לזה, טוב, אנחנו שואלים פה שתי שאלות, האם צריך להשקיע בפוליטיקה ובציבוריות, ולא רק להתעסק במהות, התשובה היא כן. האם צריך ללכת למקומות מלוכלכים ולהקצנה וכולי? לא. אבל יש פה בעיה. מתינות זה לא דבר שמדליק. מעולם לא ראית הפגנת המיליון עם שלטים, מתינות. לא ראית את זה, אתה רואה את זה נגד אוסלו, אתה רואה את זה נגד ממשלת הטרור, או לא יודע, הדברים האלה. אתה לא, בכל גוף פוליטי... האנשים המתונים הם בטבעם, יש להם תדר רגוע. נכון, עכשיו בכל ארגון או תנועה, או אפילו חברה עסקית, יש מה שאני קורא לזה חוק ה-90-9-1. קח את ווייז. בווייז, 1% מהאנשים הם המשוגעים לדבר שמחזיקים את ווייז. הם כל כביש חדש סוללים, הם מיד... אפרת, היא הולכת לשבילים בימי שישי. אפרת, תכניס את כל הגוש. יש 10% שלעיתים כותבים יש פקק. ויש 90% שהם פסיביים לגמרי, ונהנים מווייז. יש משהו מוזר שהווייז אומר לי לאחרונה לאסוף איזה גילה ברחוב פרישמן בעד תשלום. לא הבנתי את העניין הזה. הם מנסים כנראה לעשות תחבורה שיתופית. לא, גם אם אין לה כסף, למה היא בווייז? אם אין לה אוטו, למה? לא הבנתי. בכל מקרה... אגב, מי שצוחק פה ברקע זה מי שמערך אותנו, בן ברוך. תודה לך, בן. בן הוא... בימיו, כאילו מהצד הוא גם קומיקאי אחד המצליחים בישראל, אבל בעצם הוא עובד שלי. הבנתי. מזכיר לנו פה את ה... טוב, אז תודה על האירוח. אז מה שתיארתי, חוק ה-90-9-1, זה נכון גם בוויקיפדיה, רוב האנשים צורכים וויקיפדיה, 1% מחזיקים את וויקיפדיה, ועוד 10% פעם או פעמיים בחיים שינו ערך. זה נכון גם בפוליטיקה. בסוף יש את המשוגעים לדבר, יש פעילים במשורה, ו-90% מהציבור הוא פסיבי ומגיע להצביע. כדי שיהיו משוגעים לדבר, אתה צריך איזשהו דבר, אתה צריך אידיאולוגיה שהיא מושכת, ומאוד קשה להלהיב ציבורים
על דברים חיוביים, הרבה יותר קל להלהיב להפחיד אותם. בנט עכשיו נותן 53 מיליארד שקלים בשקר הזה לחמאס, ובואו נצא להציל את המדינה, או ביבי הורס את המדינה, בואו נציל את המדינה. אני רוצה אבל גם לומר עוד משהו, לייחס את כל הכאב והקושי של הימין רק למכונת הרעל, זה גם לעשות לעצמי חיים קלים. אז מה עוד בעצם, איזה טעויות עוד נעשו? תראה, אני לא מתחרט על ההחלטה להקים את הממשלה, זה לא היה בתוכנית, זה בכלל לא היה בתוכנית, אני אוכל אחר כך לספר את ההשתלשלות הקצרה, אבל מבחינת ציבור מאוד גדול, הם הרגישו שערפתי את המנהיג, ואת הבן אדם שמסמל מבחינתם, את נתניהו, שמסמל מבחינתם את החבר'ה שדוכאו משך שנות דור על ידי אליטות. ואני אגיד יותר מזה. אז בוא תספר את סיפור ההקמה של הממשלה, בהנחה שזה לא היה איזה תכנון זדוני מראש, עם 6 מנדטים תהיה לממשלה, נגמרו הבחירות, אתה מקבל. הסיפור הוא פשוט. קודם כל, זה מתחיל בבחירות. כן. אנחנו במערכת בחירות רביעית, כולם בטירוף, והכלכלה קורסת, אחוזי האבטלה הכי גבוהים שהיו מזה עשרות שנים. קורונה, גירעון ענק, קורונה, את האסון הזה של שומר חומות, זה קרה אחרי, אבל הרחובות בוערים וכו'. ואני בא ואומר כמה דברים, שבסופו של דבר סתרו. אחד, אמרתי, אני לא אתן לבחירות חמישיות לקרוא. לא נותן לזה. דבר שני, אני לא, אמרתי שאני לא מתכוון לאפשר ללפיד להיות ראש ממשלה, ובוודאי ובוודאי לא לשבת עם מנסור עבאס. ובאותו הזמן, לא העליתי על דעתי את הדבר הזה, מה שכן חשבתי שאני אעשה, אמרתי, אם ביבי יקבל 61, אז יש ממשלה, אני אעשה משא ומתן טוב, אני מן הסתם אהיה שר ביטחון, כי אני יודע לשאת ולתת, ואני אמשיך לפעול לטובת המדינה. תן לי טיפ אחד לאיך לשאת ולתת רק, אתה אומר שאתה יודע? יש הרבה דברים. הרבה קשור לתחושה הפנימית, לפסיכולוגיה הפנימית שלך. אם אתה יודע מה אתה רוצה, אז לעתים קרובות אתה תוכל להשיג את זה. זה הופך לעובדה, כאילו. כן, כן, אבל יש הרבה דברים. אז אמרת, יהיה 61, ממשלה צרה, אני אהיה שר ביטחון. תזכיר לי אחר כך, ספר לך על המשא ומתן, לאקזיט של החברה שלי, אני חושב שאף פעם לא סיפרתי, ואז אני אתן על משא ומתן. בן תזכור. בן תזכור. ואז, ובגדול אמרתי לעצמי, ואם יהיה פחות, אז אני אכפה בכוח העובדה שאני לא בגוש ביבי, ולא בגוש לא ביבי. אני לפני הבחירות אמרתי, אני לא מחויב לנתניהו, אני לא מחויב לגוש לא נתניהו. בהוגה הזאת תמיד ציירו אותך... נכון, היה גוש ביבי, גוש רק לא ביבי, והיה בנט. ימינה. שזה מוזר, זה היה דבר חדש. נכון, ושילמתי על זה מחיר אלקטורלי כבד, כי מי שהלך נגד ביבי יכול היה לקבל הרבה יותר, אבל אמרתי, זאת הדרך היחידה לכפות בעצם מעין אחדות. וזה היה in the back of my mind. יצאו התוצאות, לנתניהו לא היה 61, אבל היה צריך עכשיו, מישהו היה צריך להפר הבטחה, איפשהו, כדי להיות מסוגל להקים ממשלה, כי אם כולם יעמדו בהבטחות, אנחנו נלך לבחירות חמישיות, שישיות ושביעיות. נפגשנו, הייתה חשדנות מאוד גדולה, הוא מאוד מאוד חשד בי, נפגשנו בבלפור פעמיים, סליחה, בלשכת ראש הממשלה ואחר כך בבלפור, שבלפור זה יותר אינטימי נחשב? בלפור זה יותר אינטימי. אגב, לאורך השנים לא פגשתי אותו בבלפור, אלא רק בלשכת ראש הממשלה. זו הייתה פעם ראשונה, אז הוא כנראה רצה להגיד, אנחנו אינטימיים ואנחנו קרובים וכו' וכו'. דיברתם באנגלית או בעברית? הרבה פעמים הוא מתחיל באנגלית, ואז אנחנו מדברים באנגלית, לפעמים ככה, אל תשאל אותי. ואז בעצם היו שתי חלופות, היה או להקים ממשלה שנשענת על בן גביר, זו הייתה התוכנית שלו, סליחה, שנשענת על מנסור עבאס, זו הייתה התוכנית שלו, הוא פגש מספר פעמים את מנסור עבאס בבלפור, אני לא הכרתי את מנסור עבאס, היה נראה לי... אחים מוסלמים, טרוריסטים והכל, לא ידעתי מי זה, והייתה לי דעה מאוד שלילית
מבלי להכיר, והאופציה השנייה הייתה לנסות לשבור מתוך המפלגה של גדעון, כמה ח"כים, ומה שנקרא להעריק אותם, לגרום להם לערוק כדי להגיע, צריך היה עוד 2 מנדטים. באתי אליו, המשא ומתן בינינו היה מאוד מהיר, סגרנו באמת תוך שעה, שאני שר הביטחון, היה לי הרי כוח מאוד גדול. רק שניכם 4 עיניים? 4 עיניים, וסגרנו... אתם מבינים אחד את השני? מבינים מאוד מהר אחד את השני. חושבים מהר גם, זאת אומרת, מדלגים על... נתניהו מאוד חריף, ונדמה לי שגם אני, אז אנחנו... לא, בסדר, יש קצת niceities, קצת דיבורים פה ושם, אבל אני ותיק של נתניהו, ונתניהו ותיק של בנט, אנחנו מכירים אחד את הסיפורים של השני. אז הגענו, אתה תהיה שר ביטחון, הגענו גם לזה שאני אהיה בשנה הרביעית ראש ממשלה, ששנינו יודעים זה לא יקרה. מצחיק. אבל יש לזה יתרונות מבחינת מעמד פוליטי, זאת אומרת, כמובן לא אמרתי לו, אני יודע שזה לא יקרה, אבל אני ידעתי שזה לא יקרה. זה מצחיק שכאילו שניכם יושבים ואומר לך, אתה תהיה גם בשנה הרביעית, כן. אני אתן לך גם חללית. אז זה לא עולה שכאילו זה ברור שזה שקר? לא, אנחנו שנינו מספיק אינטליגנטים שידעתי שזה לא יהיה, והוא יודע שאני יודע שזה לא יהיה, וזה בסדר. אבל אין קומדיה על זה. לא, יש קצת קומדיה על הדברים האלה. לא, אני תכף אספר לך משהו בעניין הזה. אנחנו מבינים אחד את השני, יודעים מה יקרה, מה לא יקרה, איזה הבטחות יקוימו, איזה לא, ואין לי טענות על זה, ככה זה. אבל אז הסיפור הוא לא לסגור בינינו, סגרנו גם שרים אחרים והכל, תיק משמעותי לאיילת, לכהנא, ואז אמרתי, אבל ראש ממשלה, אנחנו צריכים ממשלה, זאת אומרת, זה יפה שאנחנו הגענו להסכמות, וסיכמנו שבעצם ננסה להביא את ממשלה שנשענת על הצבעה מבחוץ של מנסור עבאס. במקור אגב לא הייתה איזו בעיה אידיאולוגית גדולה של הציונות הדתית, לדעתי אפילו בן גביר, אל תפוס אותי במילה, אני חושב שהוא אמר שהוא לא פוסל או שתק בעניין הזה, ואז סמוטריץ' פתאום עלה על עץ בעניין הזה, ויש כאלה שאומרים שהוא רצה לפנות את הימין ממני, ולדחוק אותי לידי השמאל או משהו כזה. או שזה אידיאולוגי. יכול להיות שזה גם אידיאולוגי, בסופו ואז זה התחיל לא לזוז, אבל גם ראיתי שנתניהו לא נותן מספיק פוש על הדבר הזה. ומפגישה לפגישה, בעצם הדרישה העיקרית שלו עברה אליי, ומה הוא רצה? הוא רצה, אתה תצהיר שבשום מצב אתה לא תעשה ממשלה עם לפיד. משמעות הצהרה כזאת הייתה בחירות חמישיות אם הוא לא מצליח להקים ממשלה. אז אמרתי לו... אבל הטענה שלו הייתה שאם אתה תצהיר את זה, אולי יבואו עריקים. נכון, שזו טענה שאני לא פוסל אותה, היא טענה שמחזיקה מים. אני לא חושב שהיו בהם עריקים. במשא ומתן בינינו אמרו, יש כבר 2 עריקים, אז אמרתי, אז אנה אני רוצה לדבר איתם. אז הוא אמר, בסדר, תן לי נציג, הוא יפגוש באיזה פינה חשוכה בלילה את 2 עריקים, וכל פעם קבענו, וכל פעם לא הגיעו. אמרתי, נתניהו, תשמע, אתה אמרת, לא אני אמרתי, וזה לא קיים, אבל הטענה שלו היא לא נטולת, יש סיכוי מסוים שבפוליטיקה לפעמים... נכון, אבל אני לא הייתי מוכן לקחת צ'אנס על ללכת לבחירות חמישיות, וכמובן הוא הבטיח לשריין אותנו בליכוד, וכל הדברים האלה. הצעה לא רעה. כן, זה לא עניין אותי, אני לא רציתי להגיע לבחירות חמישיות, חשבתי זה אסון. ואז בעצם כל הפוקוס שלו הפך להיות, לך תצהיר שאתה לא תקים ממשלה חלופית. אמרתי, אני לא אעשה את זה. יש לך את 7 אצבעות של העשייה שלי, אבל בוא נתמקד בלהקים ממשלה, עזוב אותי, אני איתך. וראיתי שהוא לא שם. ואז הוא התחיל גם, איך לומר, חצי לאיים, חצי לסרטט מה יקרה לי,
אם אני אנסה להקים ממשלה. נאום הכתב"מים. איך אומרים? כתב"מים. כן, כתב"מים. מה שהוא אמר, תשמע, אתה עושה טעות גדולה, אנחנו נצבע אותך כבוגד, נשרוף אותך לנצח נצחים, והוא סימן, אני אשלח צבא של כתב"מים. זה מפחיד לשמוע את זה? אני לא האמנתי, ולא, אני לא פוחד. מאיומים איכשהו תמיד רק מקבצים והופכים אותי ליותר נחוש. והוא חזר על זה מלא פעמים, באיזשהו שלב אמרתי, נתניהו, אני מבין, ראש הממשלה, אני מבין, כל פעם שאתה הולך להגיד לי את כל השפיל הזה, במקום זה, אני אלחץ על כפתור דמיוני פה, וזה כאילו אמרת לי, והוא צחקתי, ואז אחרי 5 דקות הוא אמר, תקשיב, אם אתה לא, אמרתי, רגע, ראש הממשלה, הנה, אני לוחץ על הכפתור, זה כאילו אמרת. וזה מעין נטרל את הדבר הזה. אוקיי, ואז נגמר המנדט. עוד לפני שנגמר המנדט, אני בעצם מבין שפניו לו להקמת ממשלה, שהוא כבר מבין, הוא לא מקים ממשלה, הוא לא ניסה במיוחד, ועכשיו כל המטרה שלו זה למנוע ממשלה אחרת, ולהוביל אותנו לבחירות חמישיות, זה לא היה מקובל עליי, ואז, שוב, אני לא זוכר בדיוק את התאריכים, נדמה לי שעדיין בשלהי הזמן שלו, ה-30 יום של ביבי, אני עולה לציבור ומסביר את המצב, שבעצם נדמה שנתניהו פניו לבחירות חמישיות, אני לא רוצה את זה, אמרתי שאני לא אעשה את זה, ולכן אני פותח גם במשא ומתן עם הצד השני. בשלב הזה, התוכנית שלי עדיין זה לכפות מעין אחדות כלשהי בין לפיד לבין ביבי, או בין גנץ לבין ביבי, whatever, איזשהו פתרון, אבל ברגע שאני עולה לנאום הזה, לאומה מה שנקרא, all hell breaks loose, כן? באמת שערי הגיהנום נפתחים עליי, על חברי הסיעה, על הפעילים, על בני המשפחות, בהיקף בלתי נתפס. בעצם זה היה פרומו למה שראינו במהלך כל השנה, אבל בעוצמות מאוד מאוד גדולות, שלא צפיתי את העוצמה הזאת, הרבנים, אבל לא, וההפגנות, והאנשים האלימים מחוץ לבית, שמקללים את עידית סילמן ואת הוריה, ולכל הח"כים, העמידו, והיה פה שילוב גם של מה שנתניהו ארגן, וגם מה שסמוטריץ' ארגן, זאת אומרת, היה גם כאב אותנטי. היה כאב אותנטי, ופה צריך לומר את האמת, כמו שאמרתי, זה לעשות לעצמי חיים קלים מדי, רק להאשים את מכונת הרעל. כן. בסופו של דבר, עזוב את אותה הבטחה רק בערוץ 14, שהייתה שגויה מאוד, זה מעבר לזה, אני כל חיי ביטאתי וגילמתי סט ערכים מאוד ימנית, שאלה ערכים שאני לא שיניתי אותם, אבל פה אני עושה שבירה מאוד גדולה, ויתרה מזאת, כאמור, יש פה עריפה של מנהיג. ואז אתה בעצם, תספר לי רגע על הפגישה הראשונה עם מנסור עבאס. הפגישה הראשונה עם מנסור עבאס, אני מבין שבסופו של דבר, אם אני הולך להקים ממשלה כזאת, אני צריך להישען עליו. מי זה הבן אדם הזה? אז אני מתקשר אליו ואומר, שלום מנסור, זה נפתלי בנט, ואני שומע את הקול המאוד גבוה שלו. יש לי דעה מאוד שלילית עליו בשלב הזה, אבל אני שומע מאנשים, הוא שונה. ואני עדיין בשלב הזה מדמיין, הוא שונה, זה הכל הצטלה, זה בטח מזימה, לחדור לתוך השלטון, ואז לעשות איסלאמיזציה של מדינת ישראל, משהו מאוד, ואני אומר, בוא ניפגש. אז הוא אומר לי, בסדר גמור, באיזו דירה, מתי, באיזו שעה, כי הוא היה רגיל למפגשים כאלה סודיים, ואני אומר לו, לא, מנסור, אנחנו ניפגש אצלי בלשכה בכנסת, אם אני פוגש אותך, אני לא מתבייש בדברים שאני עושה, ונפגשנו בכנסת, תוך יידוע התקשורת,
ונכנסים, מדברים. אני אדם שומר מצוות דתי, הוא אדם דתי מוסלמי, ומדברים הרבה זמן, אני שומע את התפיסה שלו, עדיין מאוד סקפטי, ובאיזשהו שלב הוא אומר, תראה, בנושא הדת והחזון של הדת היהודית והדת המוסלמית, כנראה אין הסכמה, אבל שנינו בעצם הגענו להבנה את זה נשאיר לרבנים ולקאדים בעוד 1000 שנה להכריע בעניין הזה. אני כמובן יהודי גאה. בוא נתעסק בהוויה ובפרקטיקה, בכבישים, בחינוך, בתעסוקה לערבים וכו'. וזה נשמע לי מאוד טוב. וגם אמרתי לו עוד דבר, לא ידענו האם נצליח להקים ממשלה, לא ידענו איזה ממשלה תקום, והוא מאוד פחד להישאר בחוץ, אז אמרתי לו, תשמע, אם אתה מה שאני חושב שאתה, ואנחנו נפתח את המערכת יחסים, אני לא רוצה לעבוד איתך בשיטה של טרנזקציות, של עסקאות, כי בדיוק אז ביבי עשה איתו עסקה, שתמורת איזושהי הצבעה בכנסת, אז הוא קיבל ועדה חסרת תקדים לענייני החברה הערבית, ששמו שם, אני לא זוכר את מי, אולי את ווליד טאה, לא זוכר, ואמרתי, אני לא עובד ככה, לא רוצה. כי זה לא נעים לעבוד, אתה תיתן לי ואני אתן לך. בוא, אכפת לי מהציבור. אתה לא פילגש, כאילו. אתה לא פילגש, לא, אבל זה לא עניין של פילגש, זה עניין של שיטת עבודה. אם אנחנו עובדים ביחד, עם מטרה ראויה, קידום המעמד הכלכלי והאיכות החיים של הציבור הערבי-ישראלי, אני גם בעד, אז גם אם בסוף אתה נקים ממשלה בראשות ביבי, ואתה תיוותר בחוץ, אני אדאג לך. מה זה לדאג לך? אני אדאג לערכים שאתה ביטאת, אז אל תדאג. וזה לא עכשיו, ואני אדאג, וזה לא עניין של תן לי ותן לך, ובוא נעשה עסקה במזומנים. אז התרשמת ממנו. התרשמתי, אבל אז התחלנו לעבוד. היה גם, ושוב, אני לא זוכר עד הסוף את סדר הדברים, אבל היה את הפרעות של שומר החומות. אז רגע לפני שומר החומות, רק שאלה על מנסור עבאס, ואז תמשיך את הסדר, כי אני ראיתי את מנסור עבאס הולך לבית כנסת בלוד, בשומר חומות, והתרגשתי מזה, ואמרתי, הוא אמיץ, אני יודע מה המחיר, אני באופן כללי מעריץ יותר אנשים שהולכים נגד הבייס שלהם. זאת אומרת, האנשים שבאים וצועקים ומקבלים מחיאות כפיים בקרוב, חוכמה מאוד קטנה. זה נחמד, כאילו, וואו, זה, אבל אנשים שהולכים נגד הבייס שלהם, שהם ביקורת פנימית, אני מאוד מאוד, שם אני מתחיל להקשיב, משני הצדדים, ומנסור עבאס, שהוא הלך שם לבית כנסת, אמרתי, וואו, כאילו, יש גורמי קצה בחברה שלו, שבטח משתגעים, והתחלתי להתאהב בו. אבל לא יכולתי לנתק אותו מכל מיני אמירות של ווליד טאה וכל מיני אחרים, ושקפו עליו, הרגשתי שקופים עליו, האמנתי לו, למשל להגיד, אנחנו לא נצביע מממשלה, כי העליתם שוטרים להר הבית. אמרתי, מה זאת אומרת? אבל זרקו אבנים על אנשים בכותל, והייתי כל הזמן בדיכוטומיה הזאת. והדיכוטומיה הזאת היא אמיתית. מנסור, בביקור שלו בבית כנסת, ובתקופה הזאת, זה היה קו פרשת מים מבחינתי. זה היה נקודה קריטית שהבנתי שמדובר פה במישהו אחר. מי שבזמן פרעות של ערבים נגד יהודים ברחבי הארץ, אבל כמובן בנרטיב שלהם זה הפוך, הוא הולך לבית כנסת ועוזר בשיפוץ, אמירה מאוד וסופג הרבה ביקורת בתוך החברה שלו, זה מראה על מנהיגות. זה אומר יש פה דבר אחר, זה אומר יש פה מעין סעדת של ישראל עם אומץ לב. אבל אתה גם צודק בדבר הזה שאתה אומר, יש את מנסור ויש את האחרים, ויש גם התבטאויות עבר, וזה בדיוק העניין, הוא מנסה לחולל שינוי. כשאתה מנסה לחולל שינוי, א', יש לך שובל של דברים שאמרת לפני השינוי, וב', יש לך שובל שני של אנשים שאתה צריך להביא איתך, והם לא שם. אז הצדק בשתי אמירות, הוא מצד אחד באמת, אני רואה בו הזדמנות לאנשים הציונים במדינה. זה בדיוק מה שאנחנו מחפשים 75 שנה, ערבי ישראלי עם כוח פוליטי, אדם רציני שעכשיו הביא 5 מנדטים בבחירות, שמוכן ורוצה, מכיר במדינת ישראל כמדינה היהודית,
מתנגד התנגדות חריפה לאלימות, ופועל כל כוחו לשיתוף פעולה אזרחי. אז פה אני רק רוצה להדגיש, כי זה נראה לי מאוד חדש, שבעצם מה שאתה אומר, ומזה אני כן מזדהה, שהחוכמה היא לא לבוא למנסור עבאס ולהגיד לו מספר 4 ברשימה שלך אמר ככה וככה, לכן אני פוסל אותך, אלא לחזק אותו ולגרום לו לצבור כוח, ובעצם שההופעה תתפשט, התופעה. נכון. ופה בדיוק הפוליטיקה שאנחנו מדברים עליה, של מכונות הרעל והכאוס והרשתות, הולכות הפוך, הן תמיד הורסות כל דבר כזה בגלל איזה... נכון, אגב, מכל הצדדים, הרי עושים את זה גם... אוקיי, סמוטריץ' היה במצעד הבהמות, או דיבר על מצעד הבהמות, ואמר שהוא הומופוב גאה לפני כמה שנים, אבל הוא חבר מאוד טוב של אמיר אוחנה. לא, והוא אומר שהוא השתנה. כן. אז עכשיו, אפשר כל הזמן ללכת ולהעלות את אותו סרטון שהוא אמר הוא הומופוב גאה, או שלקבל את זה שהוא השתנה, ומנסה אולי להביא את הציבור שלו להיות יותר מקבל, יותר, אני לא יודע, אבל צריך להאמין לאנשים. אפשר ללכת ולהגיד, כל הגוש הימין הוא העמדות של אבי מעוז בעניין הזה, או להגיד לא, יש פה, אז הרי קח את הסיפור של באמת אמיר אוחנה. בסופו של דבר, זו חוכמה מאוד קטנה לקדם את מעמד הלהט"בים בשמאל, בגוש השינוי, שם זה נמצא ממילא. איפה הסיפור היותר משמעותי? בקרב החרדים, אותו נער חרדי, ועכשיו הוא רואה שנבחריו שלו הצביעו בכנסת בעד יושב ראש כזה, שבגלוי הוא להט"ב. זה שינוי, ולכן... הייתי פעם בישיבה בנתיב האבות, שלפני שפינו את הבתים שם, שזה גם איזה משהו קפקאי כזה, אתה יודע, באו לפנות בתים בצורה כאילו מוזרה מאוד, הרגשת, ובאו לפגישה, סמוטריץ' וכל מיני רבנים, ואמיר אוחנה, והם ישבו ביחד, והיה שם דיון, והסתכלתי מהצד ואמרתי, הקהילה, שאני יודע שיש לה התנגדות לאוחנה, לא מסוגלת להבין איזה רמת נרמול הוא עושה פה, שהוא בא לשם, והם כולה, והוא הגיבור שלהם, וכל המתנחלים, ואנשים שקשה להם, חלק חברים שלי שהם מאוד דתיים, שאני ראיתי שהם מסתכלים עליו, בוא תעזור לנו, וכל הדיון הוא, זה ממש התקדמות כאילו מטאורית דווקא בציבור שקשה אחרת. עכשיו אפשר בכל ראיון עם בן גביר ללכת ולבדוק מה הוא אמר פעם נגד להט"בים או מצעדי בהמות, או לראות את החיבוק שלו לאמיר אוחנה. אוקיי, ועכשיו בוא נחזור לסדר הכרונולוגי, שומר חומות הגיע. שומר חומות הגיע, ובעצם דבר קשה מאוד, אנחנו רואים את ערביי ישראל שהיינו באיזו אווירה אופטימית שמשתלבים בחברה הישראלית, ורואים חלק מערביי ישראל, בעיקר בערים המעורבות, מפעילים אלימות קשה מאוד, מהומות, בשבילי, ואני חושב בשביל כולם, זה היה ממש פעמון הזקה, קודם כל שיש לנו חזית מבית, ובסוף שומר חומות זה ברכה גדולה, טוב שזה יתפוצץ אז, ולא כשאנחנו במלחמה עם חיזבאללה. כן. אני כראש ממשלה, אני פותח סוגריים רגע, ואני אסגור עוד רגע סוגריים, הגדרתי את הסוגיה של ערבי ישראל כסוגיית ביטחון לאומי, ולראשונה הבאתי את הסוגיה לקבינט, ולראשונה הכנסתי את השב"כ לפעילות מסוימת בקרב ערבי ישראל, דבר חסר תקדים. זאת אומרת, למרות שאתה זה שכאילו יושב איתם, גם במקביל, עשית משהו שהוא כאילו נגד השב"כ. כן, אבל אני אומר לך שאני לא אגיד איזה, אבל היו 2 ראשי עיר בחברה הערבית שאמרו לי, תביא את השב"כ. תביא את השב"כ. כי הם סובלים גם. הם סובלים. איך כל שבוע בממשלה נאמר איך הבת שלי יכולה ללמוד לבגרויות כשיש ירי בחוץ. כן. וזה נכון, הבעיה הזאת היא קודם כל של הערבים, אבל היא תחרסם בכל מדינת ישראל. בכל מקרה, הקטסטרופה הזאת שהיא תוצאה של הזנחה של עשרות שנים, אף אחד לא טיפל בזה, מתפוצצת ועוד לא קמה הממשלה שלנו, ואז אני מבין 2 דברים. אחד, אני בספק מהותי, האם אפשר להקים ממשלה באווירה כזאת, או האם ראוי בכלל להקים ממשלה שנשענת על רע"מ, על מנסור עבאס. ו2, גם ברור לי שאני גם לא אצליח להחזיק
סיעה, ואנחנו מוציאים הודעה שאנחנו מפסיקים את הפעילות להקמת ממשלה, וזה בעצם מותיר או ממשלת נתניהו איכשהו. המנדט אצל מי באותו זמן? נדמה לי אצל לפיד. נדמה לי אצל לפיד. או בחירות. וניתקתי מגע לגמרי. לא... זה לא היה תרגיל. לא היה תרגיל. אני, אגב, התקשרתי ללפיד לפני ההודעה, הודעתי לו, אמרתי לו, הוא היה לו מאוד קשה עם זה, הוא היה ככה, הייתה שתיקה. אמרתי לו, זה המצב. שמע, כשערביי ישראל, או חלק מערביי ישראל, רוצחים יהודים ברחובות, אי אפשר להקים ממשלה מהסוג. תחת עוד סוגריים, איך הקשר שלכם לפיד תגדיר אותו, כאילו? טוב, זה סוגריים מאוד גדולות. הקשר השתנה לאורך השנים. אתה רוצה לנוע בזה? כן, אחרי נחזור לנקודה הזאת בתיאור האחרון. אז הקשר עם לפיד הוא כזה. עד 2013 אנחנו בקושי מכירים פעם אחת, זה מעניין, כשהייתי מנכ"ל יש"ע, אז לקחתי אותו לסיור ביהודה ושומרון, ואז הוא כתב איזשהו טור, לא מתתי עליו, לא מתתי על הסגנון הזה, ונורא כעסתי על משהו שהוא כתב על ההתנתקות, שההתנתקות נועדה ללמד לקח את המתנחלים, ומאוד לא אהבתי זה לא היה לי איזה חיבור. תמו בחירות 2013, אני המפלגה השלישית בגודלה, יש את ביבי, לפיד עם 19, אני עם 12 מנדטים, וכמובן אמורה לקום ממשלה ימנית כמו פשוטה כזאת. היה 61 לימין חרדים, וביבי לא מתקשר, ואני ממש זוכר את עצמי בגינה, מחכה, והוא לא מתקשר. ואז אני שומע שהוא מתכוון להקים ממשלה בלעדיי, בלי הבית היהודי עם ה-12 מנדטים, משהו חדש מתחיל. והוא סוגר עם ציפי לבני. הוא סוגר עם ציפי לבני סגירה ראשונה. שרת משפטים. שרת משפטים ואחראית על המשא ומתן מול הפלסטינים. זאת אומרת, נתן לה את הליבה. את הליבה, וכבר סימן את הממשלה כממשלת מרכז שמאל כמעט, הייתי אומר. ואז אני מבין, אוקיי, הוא הולך להותיר אותי בחוץ, והוא נסע ונתן עם לפיד. לפיד ואני יצרנו קשר מהיר. לפיד רצה להקים ממשלה שתטפל בשוויון בנטל. הוא רצה ממשלה להדיר את החרדים. אני לא היה לי עניין להדיר את החרדים, אבל קודם כל היה לי עניין להיות בממשלה, אז מהר מאוד, בגלל שהבנתי שאני הולך לאופוזיציה, ולא באתי לפוליטיקה בשביל לשבת באופוזיציה על כלום, כי זה היה מסיבות אישיות וכולי, אז יצרנו את מה שנקרא ברית האחים, או שנכנסים ביחד, או שלא נכנסים ביחד. שזו תופעה ייחודית בפוליטיקה. תופעה ייחודית. אגב, היא נולדה מבחינתי כדבר פוליטי בלבד, דרך לכפות על נתניהו, לקחת את הבית היהודי. היה אז אורי אורבך, היה את אורי אריאל וכו'. ואז במהלך המשא ומתן, ביבי קולט את הדבר הזה, והוא נלחץ שהוא לא יצליח להקים ממשלה, כי לפיד לא מוכן להיכנס בלעדיי. אז הוא בא אליי, והוא אומר לי, טוב, בוא נקים ממשלה, כמובן בלי לפיד. כאילו ניצחת אז, כאילו זה. לא, הוא אומר לי, אנחנו כמובן לא רוצים את לפיד, אנחנו רוצים ממשלה ימנית, כן, אחרי ש... כן. ואז נכנסתי למצב שאני ננעל, ולפעמים אני עושה את זה במסעים ומתנים, אני ננעל ואני אומר, מה שלא יהיה, אני נתתי מילה ללפיד, הוא דאג לי, מבחינתי... למרות שיכול להיות שהיה נכון לשבור את המילה והכל. כן, כן, הוא הציע לי ערים וגבעות, אני לא זוכר. זו תכונה טובה לפוליטיקאי, לשמור כאילו בגלל שנתת המילה? לא, נראה לי שביבי מצליח כי הוא גם יודע לשבור, לא? אני חושב שבין פוליטיקאים, היכולת הזאת היא גם נותנת לך אמון בעתיד. מכל מקום שלחו אליי באותה זמן רבנים ואנשי יש"ע ללחוץ עליי, אתה יכול להקים ממשלה ימנית בלי לפיד, למה אתה יכול להיות שר ביטחון? חבר'ה, לחצנו יד, הוא דאג לי,
עכשיו אני דואג לו, אל תבואו אליי בכלל, וננעלתי, סגרתי מדפים, ובסוף קמה הממשלה. ואז בעצם יצאתי, נדמה לי לראשונה, עם התזה שקראתי ל-70-70, ש-70% מהציבור מאמינים ב-70% מהדברים, בואו נשתף פעולה. הממשלה לא תפקדה בצורה כזאת, לצערי. אני מניח שגם לי יש יד בדבר, אבל בתפיסה שלי, אני חשבתי שלפיד וציפי לבני, שוב, אני מתאר את הנרטיב שלי, אני מניח... מושכים לצד שלהם. שהם כל הזמן מושכים לדברים בצד שלהם, ליותר מדי אנטי חרדי, לדברים כאלה. לבייס שלהם. ובסופו של דבר לא הייתה קוהרנטיות בממשלה, היה שמאל וימין. אז הירח דבש שהיה לך ולפיד התחיל קצת להתפוגג, בגלל שאתה משכת ימינה נגיד. נכון, והתפיסה שלי אותו ירדה. כאילו פחות... כאילו האופוריה שאפשר לעבוד ביחד, שני אנשים צעירים וזה, לא, יש הרבה מחלוקות. ואז הגעתי, ואז קמה ממשלת 2015-19, שהייתה ממשלה קוהרנטית, עם כחלון, עם החרדים, יותר מאוחר ליברמן נכנס, והיא הייתה ממשלה שתפקדה טוב, פשוט באנו לעבוד. ואז אנחנו מדלגים חזרה לזמן, שבעצם הוא צריך לתת לך את הבכורה. נכון, עכשיו... לכבוד זה אני אוכל תות. בהצלחה. ברוך ה' לכולם בורא פרי העץ. אמן. יפה, פרי העץ זה... זה לא עץ. אדמה. אני מבקש שתשאיר את זה, כדי שיראו שטעיתי, אז אני צריך לברך עוד פעם? אני לא יודע. עץ מוציא אדמה בן? לא, אדמה מוציא עץ. אז אני צריך לברך שוב. מה אתה אומר? אז אני צריך לברך עוד פעם. ואני עוד הייתי שר דתות. לכולם בורא פרי אדמה. אמן. עוד ברכה. הכל עכשיו. אז הסיפור פה הוא שהיוזמה הייתה של לפיד, הפעם. רק להגיד שגדלתי במקום חקלאי, כתבתי תותים, כאילו, למשכתי, כאילו, הכל היה אמור להיות פה, שאני יודע שזה לא עץ, אתה מבין? שמע, אם עתיד הציונות הדתית תלויה בך, תלוי בך, אז אנחנו... ואתה בא אליי להתראיין, אתה מבין? כן, כן. מכולם. מברך זה. אוקיי, נאכל גם תמר, כן. אתה גדלת בחספין? ברמת מגשימים, רמת הגולן. רמת מגשימים. אני מאוד אוהב את האזור הזה. את הגולן? כן, בילדות טיילתי הרבה שם. הייתה לי חברה מנוב. כן? כן, כן, כן. שם משפחה? לא משנה. לא משנה. והיינו מטיילים בנחל אל על, וכן. קפצת ביהודיה? כן, כן, כן. כן, כל הדברים האלה. היית סוס כאילו? כמו הבן שלך כאילו? לא. הייתי הכי מהיר בכיתה, והייתי עושה... כן היית מהיר והכל. הייתי שיאן המתח בבית ספר, עם 36 מתח, אבל לא הייתי... זהו. לא היה אז את הנושא של חדרי כושר וכל זה. לסיירת מטכ"ל, מה הכי חשוב, כאילו, פחות. כי השייטת יותר סוסים ממכם, נכון? נכון, השייטת הם יותר סוסים. מהסיירת מטכ"ל נראים כאלה יותר... אז יותר בראש, כאילו, אצלכם? לא, זה הרבה בגוף. הרבה בגוף, זהו. אבל זה בעיקר ברגליים. בסיירת מטכ"ל... זוכר שלנו אמרו, הכל בראש. התקשרתי לאמא שלי, אמרתי, תקשיבי, זה לא הכל בראש, יש ממש כובעות לי הרגליים, אני חייב להגיד, זה לא... כן, אני זוכר שתמיד הייתה תחרות מאוד קשה בין השייטת לבינינו, בשייטת אז לפחות היו 2 ארוחות בשריות ביום, 5 ארוחות ביום, פעמיים בשר, כי הם שרירנים, אבל היה ידוע שבסיירת מטכ"ל, אם אני צריך לנווט מפה לפה, אז אני ככה מוצא את הנתיב הכי מדויק, הכי חכם, בשייטת הולכים דוך, חוצים על ההר, יורדים, עולים, כן, כאילו במים, לוקחים מצפן, אז ככה אמרו. אני חייב להגיד שכשר ביטחון וראש ממשלה, אישרתי לא מעט מבצעים, גם של אלה, גם של אלה, אני יכול להגיד, 2 יחידות מעולות. אבל. בלי אבל. שייטת יחידה מעולה. כן? יותר טובה? לא, היא לא יותר טובה, 2 מעולות, אם אני צריך להמליץ לבן שלי, ואני צריך להמליץ כרגע, אז אני אומר לו שייטת. וואלה. משלל סיבות. מעניין, תן לי סיבה אחת. יש יותר מבצעים, אולי כל מבצע הוא פחות, אבל אתה עושה יותר מבצעים בינוניים. זאת אומרת, זה לא שעכשיו 8 חודשים אתה עובד על איזה מודל. מול מבצע אחד ענק, כן. שבסוף לא יאשרו לך. כן, כן, זה כמו, כן. אתה הספקת להיות בהרבה מבצעים? לא, לא. אני סיימתי מסלול בסיירת מטכ"ל, הייתי עוד חודשיים לוחם, עשיתי משהו אחד קטן, ואז יצאתי לבה"ד 1, לא הציעו לי בסיירת מטכ"ל לחזור כמפקץ, אז יכולתי לחזור או
כקצין לוחם, כן. או לצאת לצבא הגדול, מה שנקרא, ולהיות מפקד. ואז מגלן. ואז בחרתי לצאת לצבא. אבל כאילו שדיברו עליך שאתה חיסלת הרבה, זה היה במגלן בעצם? מגלן. באיזה סיטואציה אתה מחסל שם שאתה יכול להגיד? ב-95 קיבלתי שמפניות והכל ותעודות על... הבאנו שיטה יחסית חדשנית ולחיסול מחבלים. בלבנון? חיזבאללה, בלבנון. זאת אומרת, התקלויות אבל פנים אל פנים או באמצעים? באיזושהי, עם אמצעים, בשיטה מאוד חכמה, וזה הצליח. כן. אבל ובעצם... ראית את הפנים של מי שאתה מחסל, או שזה לא כזה? ראיתי, כן, נשאיר את זה ככה, זו שיטה שעד היום היא מוצלחת, גם באנו מזווית מסוימת, אתה חושב לפעמים שהרגת אנשים? אתה חושב על זה לפעמים? לא. מעולם לא נרדמתי בלילה, זה אויב שלנו, הם רוצים להרוג. לא נראה, סתם, זה עובר לך בראש. לא, אף פעם לי לא היה אף פעם את ה... אפילו לא סעיד, הג'ינג'י הזה. יש לי... פתאום מרחם על אחד דווקא. כן, אני לא... אגב, אין לי שנאה, אני פשוט, בוודאי שצריך לחסל מחבלים, כמ"פ זה היה הדבר שבער בי, לחסל כמה שיותר מחבלים. צריך שהטובים ינצחו. ואתה יודע מה למדתי בתקופה הזאת? למדתי שכשאנחנו כל הזמן אגרסיביים, הם נסוגים. זאת אומרת, זו אותה תקופה של רצועת הביטחון בלבנון, לאלה שלא מכירים, צהל נכח במעין רצועה של כמה קילומטרים פנימה, כדי לחצוץ בין חיזבאללה לבין יישובי הדרום, כדי להרחיק את הרקטות. עד כדי כך זה היה חשוב לצה"ל, שאפילו אותי שמו שם, שתבין כאילו... כן, אפילו אותך סכנת נפשות. תבין את המצב כאילו. איפה היית? מערבי ארטישוק, בסוג'וד, ריחן. הארדקור של הארדקור. אז זה באמת ההארדקור של הארדקור, סוג'וד, ריחן. אני זוכר לוחמים מהסוג שאתה מדבר עליהם, שהיו ממש בפנים. באים יוצאים. כן, בדיוק. זה בדיוק ההבדל. הגדודים, שריון, גבעתי, גולני, צנחנים, נחל וכולי, שהו שם 4 חודשים, ואז יצאו לאימון 4 חודשים, קו אימון. אנחנו היינו עם תנאים יותר טובים, ישבנו ביחידה המובחרת שלנו מגלן, אני הייתי מ"פ הלוחמים, ולחצתי וניג'זתי כל הזמן למפקדים, תנו לי לעשות את המבצע, הייתי בא עם מפות, ואז היינו עולים, שוהים מספר ימים באחד המוצבים להתארגן. מה, מייצרים איזה פיתיון ואז... ואז יוצאים למבצע, לפעמים עם פיתיונות. זה משהו שהמצאת? זה לא המצאתי, אבל מאוד טייבתי, ובסוף זה בא לידי ביטוי במספרים, פה 6 מחבלים, פה 8 מחבלים במבצע אחד. שזה קצת מזכיר לי את מה שעשית עם הימ"מ, סיירת גולני, במקרה הזה, יש לי קרוב משפחה שהיה שם, עכשיו בג'נין, נכון? שבעצם אנשים לא יודעים, השנה וחצי האחרונות, יש הכי הרבה הרוגים, כאילו מחבלים, מזה הרבה זמן. כן. נכון, היה איזה משהו שם שכאילו להיות מאוד אקטיבי, יוזם, לצאת, להיכנס, זאת אומרת, יחסית חמסה, כאילו בלי הרבה עבודות ביחס לכמות החיכוכים והזה. כן, מה שהיה לנו בערך חצי שנה לתוך הכהונה, החלה סדרת פיגועים בבאר שבע, בבני ברק, בפיגועי טרור באלעד וכולי. ואז בעצם יזמנו את שובר גלים, אגב, לא לבד, כמובן יחד עם שר הביטחון גנץ, עם הרמטכ"ל, עם ראש שב"כ, עם שר החוץ, והרעיון היה להגיע בצורה מאוד אקטיבית לקיני המחבלים כל לילה, ועשינו את זה, וזה הצליח, זאת אומרת, במידה רבה הטרור... שינית משהו בהוראות פתיחה בנשק, אני אגיד, פה אני מעדיף להיות קצת זהיר. מעופל. היה איזשהו רגע שאתה מכיר את הטבע שלי, אני אוהב לרדת לפרטים, אז נהרג לוחם ימ"מ, נועם רז, זכרו לברכה, והגעתי באיזשהו ערב, ממש יום-יומיים אחרי הפעולה הזאת, הגעתי לימ"מ, בשקט, אגב זה לא פורסם, לא בלי ציוצים וכולי, ורציתי לדבר עם הלוחמים שהיו שם, ודיברתי. זה משהו שאתה אוהב לפעמים, נכון? לדלג על הדרג המפקד, לרדת קצת אחד למטה. אני אגיד לך למה, גם זה חשוב מבחינה מנהיגותית, אבל גם תמיד, ולא בגלל שמישהו רע, בכל ארגון, מערכת החינוך, הצבא, ההיררכיה בולמת מידע.
כי כל אחד רוצה להציג תמונה טובה, תזכיר לי סיפור עוד רגע. כשר חינוך? כשר חינוך, אני אזכיר. אז הגעת שם בימ"ר. וכשירדתי לפרטים, הבנתי שהם שהו לא מעט זמן שם בכפר, והבנתי שצריך לשנות את הוראות פתיחה באש, ועשינו איזשהו מהלך, שוב, לא בתקשורת ולא כלום, ושינינו בצורה משמעותית את הוראות פתיחה באש, וזה הניב חיסול של הרבה מחבלים. מותר לך להגיד לי מה השינוי? לא, היה פשוט... משהו בתפיסה, אבל לא הרבה פעמים הוראות פתיחה באש הן תלויות הקשר. אם אנחנו בשגרה, אז יש אינטרס לשמור על שקט כדי לא להלהיט. אבל כשיש שינוי מצב, אתה חייב לשנות את הוראות פתיחה באש. זה קרה כמה פעמים בהיסטוריה, זה קרה, אני זוכר, באירועי הכותל, ב-96 או 7 אצל ביבי, כשהוא פתח את מנהרת הכותל, והערבים התחילו פרעות, אז ההוראות פתיחה באש, אז היה תחושה, אנחנו ביחד עם הפלסטינים, ומשמרות משותפות, וסיורים משותפים, פתאום אחד אנשי רש"פ ירה בחייל, אז אתה צריך לדעת לעשות את השינוי. אז באמת יצאנו מאוד אגרסיבי, וברוך השם זה בלם במידה רבה. שהשארת מבצע. אני רוצה רק להגיד משהו, אם יש יחידה שהתאהבתי בה, זה הימ"מ. למה? ולא הכרתי מספיק טוב את הימ"מ, לא רק שהתאהבתי בה. הם גם היו נמסיס של סיירת מטכ"ל, נכון? הם היו נמסיס של סיירת מטכ"ל. תראה, סיירת מטכ"ל, יש לה, כשאני צמחתי שם, ועוד הרבה לפני, יש לה כמה ייעודים, יש לה ייעוד מודיעיני, אבל היא גם לאורך השנים הייתה יחידת הלוחמה בטרור של מדינת ישראל. אם זה מבצע אנטבה, אם זה מעלות שהיה לא מוצלח, אם זה אביבים. נחשון וקסמן. נחשון וקסמן, ובנחשון וקסמן, בינתיים הימ"מ יחידה שקמה, דומני בסוף שנות ה-70, תחילת שנות ה-80, כלקח מחוסר ההתמקצעות של סיירת מטכ"ל, כי אתה צריך להתמקצע בזה. זה דבר אחד לזחול בסודן, ודבר אחר להיכנס לתוך בית. זה ייעוד אחר. עכשיו, ולאורך כל השנים הייתה תחרות בין ימ"מ לסיירת מטכ"ל, ובנחשון וקסמן, שזה המחזור שלי, אז סיירת מטכ"ל נכנסו, והיו שם תקלות. אתה היית אז במגלן? אני הייתי בבה"ד 1 אז. רצית לחזור להיות אני חושב שהייתי בבה"ד 1. לא היית באירוע. לא הייתי באירוע. ואז היה איזה משהו שאפשר להתנהל אחרת. הכרתי היטב את ניר פורז, הוא היה שנה מעליי, אני הייתי אוגוסט 90, הוא היה אוגוסט 9, אני חושב. תגיד לי משהו אחד עליו, ניר. אהבה עמוקה לארץ. אבא שלו היה, אני חושב, טייס שנפל, והוא באמת אהבה עמוקה לארץ, זה קורע את הלב הדבר. אני רוצה לבקש ממאזינים צעירים שלנו, לעשות גוגל על השם ניר פורז. ניר פורז, איש טוב, איש יפה. זה בכלל היה רגע ישראלי, ככה שהקיבוצניק והזה, ונחשון, והיה שם איזה משהו, זה רגע מאוד מיוחד. אגב, את נחשון וקסמן, יצא לי להיות איתו במוצב בריחן. מה אתה אומר? דיברנו קודם על זה, יצא לי להיות איתו. אתה זוכר אותו? אני זוכר אותו, אני חושב שהוא היה בעורב, או נחל, או גבעתי, אני לא זוכר, או גולני. אתה זוכר בחור? כן, בחור. דיברתם וכזה? לא במיוחד, אבל הוא היה דתי, ואז הכרנו, אז דווקא לא הייתי עם כיפה. זאת אומרת שחטפו אותו, נזכרת? לא, לקח לי זמן לחבר, לא. מכל מקום. בפריצה שם הבינו. באירוע וקסמן, שבסופו של דבר רבין קיבל החלטה, שסיירת מטכ"ל תעשה, או אהוד ברק רמטכ"ל, שזה לגיטימי אגב, ובסוף היה כישלון מקצועי, נדמה לי בתחום... בלבנת חבלה. בלבנת חבלה, וזה נכון, אנחנו התאמנו כל השנים... על הפריצה, אבל על יבש. כן. עכשיו, אין תחליף לחיכוך יומיומי. וגם, אני רק רוצה... אז לאורך השנים... כמי שלא מבין בלוחמה, אני זוכר שכן תיארו לי את זה, אמרתי, וואו, האופן שבו ניר פורז, הוא פשוט רץ ליד, הוא התעלם מהירי, כי הוא הבין שהוא לא יכול... לא, שזה נכון. כן, אני אומר, האומץ... היה שם, אבל כמו שאתה אומר, יש לפעמים איזה משהו נוסף. בגדול, מה שהתאמנו כל השנים עליו, זה נורא פשוט ומסובך. זה
להגיע כמה שיותר אנשים, כמה שיותר מהר, ברגע אחד, בפרוץ, כן. לתוך האוטובוס, לתוך המטוס, לתוך החדר, להרוג את הרעים ולנסות לא להרוג את הטובים. זה בגדול, על זה אתה מתאמן. אין גבולות גזרה, אין... ואז התחילו לשכלל את הימ"מ. אז מה שקרה, זה היה קו פרשת מים, ועדיין הייתה תחרות מאוד משמעותית ביניהם, אבל כבר היה ברור לכולם שצריך לתת לימ"מ את הבכורה, כי הם מתעסקים בזה יומם ולילה. כראש ממשלה, קיבלתי את ההחלטה, למרות שזה נגד הבייס שלי, מה שנקרא בסיירת מטכ"ל, והעברתי את האחריות, והגדרתי את הימ"מ כיחידת הטרור הלאומית, הכפלתי להם את התקציב. למה אני אוהב את הימ"מ? אנשים עם ענווה מאוד גדולה, מאוד לא יומרניים, אני לא מגיע לשם אף פעם ומראים לי מצגות, תמיד בגובה העיניים, מאוד יצירתיים, מסתדרים יפה עם מעט משאבים, וזה כואב לי, אז הגדלתי להם את המשאבים, אני לא... איזה יצירתיות, ואנשים גם יותר ותיקים, בני 30, 40, אפילו 45, באמת מלח הארץ. אנשים שכל יום מסכנים את החיים, לא רק באירועי פח"ע, אלא גם אם מישהי הולכת להתאבד, או מישהו נעל את אשתו והולך לרצוח אותה, הם פורצים, אז הם הכי מיומנים בדבר הזה. באיזשהו אופן ראית שם שזה מקצוענות של סיירת מטכ"ל, בלי הדבר הזה שהופך אתכם לראשי ממשלה. דווקא אהבת דווקא את הצניעות הזאת. הצניעות, הקורקטיות המקצועית. כן. יש איזה מבצע אחד שהם עשו, שאתה יכול בכל זאת להגיד לי שהוא היה מדהים, שהדהים אותך, או ש... אני אישרתי להם כמה מבצעים, לא, תפיסת מחבלים בלב יהודה ושומרון, בתוך שכם, בתוך נכנסים, זאת אומרת... זה מפחיד לאשר... כמו פאודה. יש משהו מפחיד בלאשר מבצע כזה? בסוף זה מגיע אליך, נכון? כן, לא כל מבצע מגיע אליי, יש כשר ביטחון, אז אתה מאשר רמה מסוימת, וברמת סיכון או פרמטרים מסוימים, זה מגיע לראש ממשלה. אני לא אגיד פחד, זה לא, אבל אני כל כך מבין מה הם הולכים לעבור, ומה עלול לקרות להם. אני לא מדבר פה על ימ"מ דווקא, כי בימ"מ ה-worst case זה להרג, אבל יש סיטואציות יותר גרועות, שחלילה במקומות רחוקים טיפול בשבי, כן. או משהו כזה, שברמה לאומית זה אירוע הרבה יותר קשה. אז כן, אישרתי, ותמיד, מה שדווקא לא עשיתי, לא התערבתי במיקרו, פה, למרות שאני איש שכן יורד לפרטים, אני לא רואה את הערך המוסף שלי, בוודאי לא אחרי שמשהו של, אני יודע מה, של מגלן עבר את מפקד היחידה, מפקד אוגדה, הרמטכ"ל, שר הביטחון, אין לי ערך מוסף. הערך המוסף שלי הוא להבין האם תכלית המבצע מצדיקה את הסיכון, ולתת לזה את המעטפת המדינית, ולהבין הקרנה על דברים אחרים, כי באמת האדם היחיד במדינת ישראל שרואה את כל התמונה זה ראש הממשלה. יפה, אז בנקודה הזאת אנחנו נסגור רגע את מה שהתחלת לספר. אתה רואה, אני אסוציאטיבי בהפרעות קשב, אבל יש לי איזה קו מנחה. בשבת היינו, בשבת משפחתית בירוחם, יום הולדת 80 לאמא שלי, אז שאלתי את דוד, אם ההצקות במהלך השנה היו פעם או כל הזמן, הוא אמר לי כל הזמן. שמה? שכל הזמן אבא שלך נוכל, אבא שלך בוגד. בבית ספר? בבית ספר, אני לא ידעתי את זה. מדהים, בזמן אמת, הילדים לא חשפו אותי למה עובר עליהם. מדהים. הבינו, היה להם איזו הבנה ש... תשמע, הוא היה בכיתה ד'. אבל זה בית ספר כאילו גבעת שמואל, זה לא בית ספר... רעננה. רעננה, זאת אומרת, זה לא... לא, זה לא כולם, ובסך הכל... זאת אומרת, במקום להיות אבז מנופח ככה, אבא שלי ראש ממשלה, להפך, הוא צריך כאילו קצת... באופן כללי, ארבעתם מאוד בריאים בנפשם, במובן שהם ממש לא רוצים להיות מזוהים, אני הבן של.
אבל הם כן, הם הבנים של והבנות של. אגב, ילדים מדהימים יש לך. זאת אומרת, אני גשתי תמיד, המתנחל, אני מסתכל עכשיו, אתה יודע, הבן שלך נהיה אל יווני, בוא, אני לא רוצה כאילו להרים לו יותר מדי, אבל הוא נראה גבר, אבל הוא נראה בחור טוב גם כזה, פתאום הוא שר, פתאום הוא גם כוכב, אתה יודע, יש לי קרובת משפחה באזור שם, הוא כוכב של, אתה יודע, הוא אגדה, בזכות עצמו ממש, אבל. לגמרי, אני מגיע למקומות עם צעירות, ואומרות, איפה הבן שלך? זאת אומרת, אתה אבא של... אגב, הוא יפיוף כאילו גם. הוא יפה, הוא נער, אבל הגאווה שלי הם ילדים טובים. כן. הם פשוט ילדים טובים. והוא לא תמיד אהב ללמוד, נגיד, והיה מסגרתי. הוא היה לו שנים קשות מאוד, בלי קשר. אז תן לי טיפ חינוכי, מההבנה שלך, ילד שלא למד, ופתאום ככה, פתאום... קודם כל, זה סיפור מדהים, הוא עכשיו פורח בגלישה, והוא רוצה ללכת או למכינה, או לשנת שירות, ולקרבי, ובשירה הוא פורח. הטיפ שלי, זה איזשהו סוויץ' שאני עשיתי לפני הרבה שנים, שני דברים. אחד, אנחנו לא לשפוט אותם, לא לייצר איזה אמת מידה, שהוא צריך לקבל את הציונים שאני קיבלתי בפיזיקה, לא מעניין, לא מעניין, ואגב, לא כזה חשוב כמו שחושבים, אומר את זה מי שקידם 5 יחידות מתמטיקה. כן. זה חשוב חנוך לנער על פי דרכו. כן, לגמרי, אבל אני אגיד לך באמת מה הדבר הכי חשוב, ואת זה למדתי מגילתי, לשמור על תקשורת כל הזמן. כל הזמן להיות אבא ואמא שהם ירצו לדבר איתך. עכשיו, כדי שזה יהיה ככה, אתה לא יכול שכשהם אומרים לך משהו, אתה מיד אומר, זה לא בסדר, זה לא בסדר. זאת אומרת, זה לספוג הרבה דברים שאתה לא מת עליהם בהווה, אבל להבין שעצם הצינור תקשורת, זה הדבר הכי חשוב. כי אם יש תקשורת ואהבה וביטחון שלהם בהורים, אז את הכל אפשר אחר כך לטפל. הבעיות הגדולות זה אם אתה לא יודע. ולכן הם מספרים לנו, לא הכל, אבל את הרוב. אגב, לי הפסיכולוגית כן הסבירה דבר אחד על זה, הפריע לי שבאיזשהו שלב אחד הילדים שלי, הסתיר ממני איזה משהו, זאת אומרת, שקשור כאילו, אתה יודע, נגיד יחסים, ואמרתי, למה? אבל אני כזה, אני כזה גבר, ואני אמרה לי, תקשיב, זה לא, ילדים לפעמים לא משקרים על ההורים, הם רוצים פרטיות. שזה הכי בסדר בעולם, חלילה שכל בן אדם יצטרך לחשוף את מחשבותיו, לא, לגמרי, אבל אם על כל דבר אתה אומר לא בסדר, לא בסדר, אז לא יספרו, זה מדהים, כי להיות בן של ראש הממשלה, אני הייתי בן של רב, שהוא היה רב חשוב, ועדיין, אתה יודע, אבא חזק, זה אתגר לילד, אתה יודע, זה כמו עץ שקשה לצפות, אתה יודע. זאת אומרת, העובדה שהם מצאו את הכיוון שלהם, ההיא רוקדת, והוא זה, למרות שאתה כאילו ראש ממשלה, זה דבר מדהים. נכון. זה הרבה, אבל גם כי אשתך באמת היא בתחום הזה. היא מדהימה, היא עם כנות, אנחנו לא מושלמים, והבית הרבה פעמים מבולגן, ופה ושם, אנחנו... we let go ולא מקובצים על החיים. זאת אומרת, זה להיות עם הרבה שולי בסדר, תנסה. ולי יש מגמה, הילדים שלי צוחקים עליי, אני כל דבר שהם יוזמים, אני אומר כן. אבא, אני רוצה לנסוע לגליל, כן. אבא, כאילו, שתיסע לבד, לא... אין לך חרדות? מה? אין לך חרדות? לא, אז הם לפעמים צוחקים, אבא, אני רוצה לקפוץ מצוק עם מצנח שהוא זה, כן. אבל אני מאוד נותן להם בעניין הזה. איך היו ההורים שלך? ההורים שלי, לא הייתי מנהל איתם שיחות נפש כמו שהילדים שלי מנהלים איתי, זה לא. או חלק מהילדים. קצת שני, הם היו מאוד easy going, מאוד, הם גם לא... הם לא ידעו עברית ברמה גבוהה, אז הם לא יכלו להתערב לנו בלימודים. ידעתי שהכל עליי, ושלושת האחים ידענו שהכל עלינו, אבל עוצמת הקשר שהייתה לי עם אבא שלי מול הילדים איתי, הילדים איתי הרבה יותר חזק. אני מאוד אוהב כמובן את אבא שלי, זכרו לברכה, אבל לא היו לנו שיחות נפש בילדות. אני חושב שזה היה דור שלא לא ניהל שיחות נפש, אבל הוא היה... אתה מתגעגע אליו? אני מאוד מתגעגע אליו, אבל אני לא עצוב כשאני חושב עליו, אני נזכר רק בשמחה, כי
הוא תמיד היה אופטימי, אף פעם לא אמר מילה רעה על אחרים, הוא היה קצת, הוא היה בעולם העסקים, אבל הוא היה, לפעמים קצת דרכו עליו, או פגעו בו, והוא לא היה נקמן, והוא היה ציוני, וכן, אני מאוד מתגעגע אליו. יש משהו מאוד יפה ששמעתי אותך מספר מצחיק, שאתה קיבלת 8 מנדטים, כשהיית אמור לקבל 15 באחד הבחירות, ובאת והוא היה מבסוט שהימין ניצח. זה היה יותר גרוע מזה, אתה מדבר על 2013. אנחנו בסקרים, או 2015, אני לא זוכר. 13 אני חושב, כן. ככה או ככה. תמיד אצלנו בסקרים אנחנו יותר, ואז בבחירות פחות, אבל זה היה חדש. אז היינו בסקרים כבר 16, 17, ואז הוא היה בגינה, כל המשפחה הייתה מול הטלוויזיה, בחדר טלוויזיה ברעננה, והגיעו התוצאות ב-10 בלילה, וממש התאכזבתי, קיבלנו הרבה פחות, ואז הוא בא ושואל אותי, נו, מי ניצח? ביבי ניצח? כאילו מול כן. אני חושב שזה היה דווקא ב-15 מול ציפי, אבל לא בטוח. זה הדהים אותי, כאילו, המשפחה שלי, היא ימנית אסלי הרדקור, מה שנקרא. ההורים שלי היו... גדלת בבית שהריץ את ביבי באיזשהו אופן. לא הריץ, אבל מאוד אהבנו אותו, וסימפטנו אותו. אני זוכר בבחירות 96, אבא ואני נשארנו אחרי התוצאות, ופתאום ב3 לפנות בוקר, אנחנו אומרים אחד לשני, זה לא יאמן, זה מתחלף. כן, אבא ואמא גם היו מפגינים הרבה נגד אוסלו, ובעד ההתיישבות, אנשי ארץ ישראל, ואני הייתי בצבא רוב התקופה הזאת. כן. לפני שחוזרים להווה, מה הזיכרון ילדות הראשון שלך? הדבר הראשון שאתה זוכר מהעולם. אני חושב שאני על המדרגות ברחוב ויטקין בחיפה, הבית שלנו היה ממש בתוך, יש את שמורת נחל אחוזה, ואז הבית שלנו. אז הייתי על מדרגות כאלה שהלכו לתוך חורשה ששם גדלתי. הייתי יוצא מהבית, מתחיל טיול בטבע. וואו. זה היה עם נחל, עם זרימה קטנה כזאת. כן. אנחנו עכשיו חוזרים בכאב לימים האלה, ואנחנו עכשיו שומר חומות בתדעוכיו, מתחיל להיגמר, ואיכשהו הפוליטיקה בעצם חוזרת לכותרות, וצריך להקים ממשלה. נכון. בשלב הזה, באמת שומר חומות הולך להיגמר, או נגמר, וראיתי את התפקוד של מנסור, גם ראיתי שהוא אמיתי, לא אגיד לך שאהבתי את הדבר הזה, ויש לי גם מחשבות, אני חושב היום שלא בשלה עת לממשלה שנשענת על רע"מ, כולל עם מנסור. וואלה. כן, כי כן הייתי רוצה שיהיו חלק מהקואליציה, למנסור, לרוח מנסור, אבל ראיתי ברמדאן האחרון, שלא היה רמדאן הכי קיצוני, כן, ניהלנו אותו בצורה מאוד אדוקה, כדי שלא יתפוצץ, וראיתי שהם לא שרדו. כי גם עליהם הלחץ מאוד גדול, כי הכל תלוי בהם, אז מאשימים אותם בכל דבר שעובר. נכון. למנסור יש את הסמוטריצ'ים שלו, זאת אומרת, לכל אחד יש מי שמלחיץ, ואומר, אתה... צריך שוליים יותר רחבים. אתה בוגד בערבים, בעצם המשותפת עשו למנסור, מה שסמוטריץ' עשה לי. זה האנלוגיה, שאמרו לו, אתה בוגד בעם הערבי, בעם הזה. אבל אז אנחנו... ובעצם מה שהם עשו, הם אמרו, אנחנו משאים את ההשתתפות שלנו בקואליציה, והייתי אומר, הרמדאן האחרון, על סקאלה של 1 ל-10, הוא היה 6-7 במתיחות. הוא היה קשה, אבל לא 10. ואם את זה הם לא הצליחו לשרוד, אז לא בשלה העת לדבר הזה. זאת עמדתי כיום. שוב, רצוי בקואליציה, אבל כרגל חמישית, לא כתלות בעניין הזה. מכל מקום, אז אנחנו חוזרים לתמונה.
ומנסה לשבור את הראש, עדיין עם רצון לממשלה בראשות נתניהו, כי גם זאת הייתה אופציה, איילת שקד עבדה מאוד קשה כל הזמן על הרגל הזאת, הייתה אופציה שהצעתי לגדעון סער, שניכנס לממשלה עם נתניהו, וגדעון יהיה ראש ממשלה אפילו ראשון, אבל הוא היה נחוש בעניין הזה. כלומר, גדעון סער יכול להיות ראש ממשלה וויתר על זה. כן, כן. אגב, הנימוק שלו היה, בעצם הוא לא השתמש בביטוי מכונת הרעל, אבל הוא אמר, יש פה בעיה מאוד מאוד קשה, שהורסת את מדינת ישראל. המכונה הזאת, זה הרבה מעבר לנתניהו. אנחנו חייבים להוציא את המכונה מהחשמל, תיארנו לזה. וחשבנו שכשנקים ממשלה, המכונה תדעך, מה שלא קרה. מה שלא קרה, אבל צריך להגיד כי אני עברתי על זה הרבה גלגולים במחשבות שלי, בהתחלה אמרתי, חשבנו שזה יקרה, לא קרה, זה לא יקרה לעולם, אבל אני כן רוצה להגיד שהיה רגע, אחרי שהעברתם את התקציב, שזה כן התחיל פתאום להירגע קצת, והכל, זה צף עוד פעם בגלל כל מיני נסיבות, שפתאום הרגישו שיש סיכוי. בגלל הגל טרור. גל טרור וכו'. כן. אבל המחשבה כן היה באיזה... כן, כל פעם, נכון. אז גדעון אמר, זאת אומרת, לא בגלל שהוא היה רק 5 והכל, הוא פשוט אמר, בוא, לא, עדיף. נכון. אני לא... אז אני רק רוצה לציין לשבחו, זאת אומרת, זה יפה, הוא סירב לתפקידו. כן, היה לו את האפשרות, ואני... אוקיי. שוב, התפיסה שלי אף פעם לא הייתה רק לא ביבי. כן. לא, אבל אני לא ידעתי שהוא יכל להיות ראש ממשלה. כן. זה היה אצלי בבית, מי ישב, אתה? אני והוא. דברים כאלה רק בארבע עיניים. ואז בעצם ההחלטה הולכים על זה, יש את העריקה של שיקלי, שזו הייתה מכה מאוד קשה. דבר מדהים, הוא היה אצלי במשרדים, במטה של הבחירות, שבחרנו אנשים, וליד מתן כהנא, וליד טל גנצבי, ראש המטה, הוא אמר, תקשיב, אני מתחייב, שאם באיזשהו שלב, מבחינה אידיאולוגית, אני לא יכול לחיות עם משהו, אני עוזב. זה דבר ערכי בסיסי. זה דבר לא יאמן, ואז הוא הפעיל את המטען הזה, שברגע מאוד מאוד רגיש. זה גם הפתיע אותי, כי... הוא גם צייץ לפני כן שהוא יהיה איתך. הוא גם צייץ, והוא אמר שמנסור צריך להיות, וצריך להיות אפילו שר ערבי. אז מה התהפך? מה נשבר? אני לא יודע להגיד איזה לחצים הפעילו שם. אולי אידיאולוגיה באמת? יכול להיות. איך יחסי הכוחות שאתה מסביר לסיעה שהולכים לשם, איך אתה מרגיש אותם? הסיעה עכשיו תחת מלוא העוצמה של המכונה, 100 מ-100, ומאוד מאוד קשה לסיעה, ובוודאי היה לחץ כבד מאוד על עידית סילמן בעיקר, ועל ניר, כבר בשלב הזה. גם על הילד. וגם על הילד, בוודאי. בעצם הם... על שלושתם היה לחץ כבד מאוד. הילד ידעתי שהיא לא תישבר, כי היא נתנה לי את המילה, אבל היה לה מאוד מאוד קשה. היא לא אהבה את כל המהלך, אבל בעצם היא הסכימה למהלך גם להבנתי מהותית, כי היא הבינה שהחלופה זה בחירות חמישיות. כן. לא הייתה עוד חלופה, זה היה או בחירות חמישיות, או להקים את הממשלה הזאת. וגם אני רוצה להגיד לזכותה, שהיא גם אישה מאוד מקצועית ומעשית, והיא כן נורא רצתה שיקרו דברים במדינה לעבוד. בוודאי. כשאני אומר בחירות חמישיות, זה לא בחירות חמישיות. כן, אנשים לא זוכרים. אם היינו בתוך עוד מעגל בחירות, בזמן הדלטה ואומיקרון, ללא ספק היינו מגיעים לסגרים. עכשיו היינו מדינה במקום אחר לגמרי. ממש הצלנו את המדינה. אז אתה צריך להחזיק את הילד, את סילמן, את ניר. כן. ואתה בטוח שאתה הולך על זה. אז היה את הרגע של קבלת ההחלטה. עכשיו צריך להבין, תמיד לשפוט היסטוריה במועדה. באותו זמן, כשעוד לא קיבלתי את ההחלטה, ידעתי שיש 50% שאני לא אצליח. כי יברח לי מישהו אחר יברח במרץ, לא יודע. זאת אומרת שאני אעשה את כל המהלך הזה, אז הדמיין שאני על גבעה, שהיא גבעת הבייס הימין, ונוח לי.
ואני יכול ללכת לבחירות חמישיות, ביבי כבר שריין אותנו, היה נותן לנו 6-7 שריונים בליכוד, אני שר ביטחון, אני מספר 2 בליכוד, זה הדבר הנוח, מאוד נוח. ואז יש לצאת מהאזור הנוחות, וללכת לתוך בקעה, אני ממש ככה דימיתי לעצמי, לתוך בקעה, שזה שטח השמדה, שעכשיו יורים את כל התותחים, את המכונת רעל, את הצעקות, איומים של הזרקות ובן יהודה וכל אלה, ואז אני צריך לעלות לגבעה הבאה, שזה להקים את הממשלה וראש הממשלה. אני באותו זמן עומד את הסיכוי ב-50%. זאת אומרת, אני מעריך שהסיכוי רק 50%, 50% שמישהו יברח. כי בסוף זה עבר ב-60-59, היה מספיק שאחד יברח. והדבר הכי גרוע זה... להישאר למטה. כן, אני היום בדיעבד, אני חושב שממשלת השינוי עשתה דברים גדולים, עוד נדבר על זה, אני חושב שהיא גם הייתה מאוד קשה, נושא סבוך, אבל בסופו של דבר, שילמתי את המחיר, אבל גם המדינה, וגם אני הצלחנו במהלך הזה, אבל אז לא ידעתי. ותאר לך שאחרי שאני כבר עושה את המהלך, הוא אומר שאני אשב עם לפיד ועם החבר'ה האלה. פתאום אלקין אומר לו. אלקין אומר לו, עידית סילמן מתקפלת תחת לחץ, whatever. כן. והחלטתי ללכת על זה. שזה, כן. עכשיו, לא רק... למי אמרת ראשון שאתה הולך? קודם כל לגילת. גילת הייתה מאוד בעד. גילת הייתה מאוד בעד, וזה הפתיע אותי, כי גילת מאוד ימנית. אבל היא אמרה, זה לא עניין של, אתה לא עושה פה משהו נגד הימין, אתה מציל את המדינה, וגם היא חשה את ה... אני חייב להגיד, כי אני בצד של גילת, פה, אתה יודע, אני תומך גדול של הקואליציה הקודמת, ואני כן, בשונה מתומכים אחרים, מאוד ער לכאב שזה עשה, ולמדתי אותו, והקשבתי לו באמת, כי אני גר בגוש עציון, עם אנשים ובאמת הקשבתי להם, ואני מקבל הרבה מתנות, אבל אני מאוד האמנתי בה, ואני רוצה רק להסביר משהו, שטיעון בעד גילת, ובעד אלה שבעד רק, היום זה נתפס כבאמת, לשבתם עם השמאל והכל. אני אז ראיתי את זה ואמרתי, לאט לאט זה יפקח את העיניים לכולם, אמרתי, אבל זה החלום הציוני דתי. ממש. הוא יהיה ראש הממשלה, אבל אני מבין שאתם לא אוהבים עבאס וניצן הורוביץ, הוא בראש, זה קורה. אבל אני רוצה לחדד, לשבת ימין ושמאל ביחד למען המדינה, זה דבר מופלא. אני לא עכשיו בדיעבד אומר זה לא טוב. והגורם של אחדות, אבל פה למדנו, זה שהוצאנו מפה, ואולי נדבר על זה בהמשך, את כאילו ישראל השנייה, והדבר הזה, זה היה כשל עמוק. הכשל המרכזי בעצם של הממשלה. אז גילת היית בעד בצוות הקרוב? הצוות הקרוב כולו נגד. מדהים. איילת נגד. עכשיו אני מבין, הצוות הקרוב זה מאוד הגיוני, כי זה חבר'ה מהציונות הדתית, וחיים בתוך הסביבה, אז טל נגד, אנשים ממש אומרים, ברמה של מלחמה, כן? זה כאילו, איך אתה יכול, כאלה? ואז בעלייה לצד השני של ההר, באמת קשה, ואחרי הריקה של שיקלי, אני מבין שאני חייב עוד יותר להדק, אני קבעתי כל בוקר, ארוחת בוקר אצלי של כל חברי הסיעה, כן? כל 6 חברי הסיעה, כל בוקר כדי לראות ולהדק שורות ולהדק שורות, ואני במקביל מסביר להם, חבר'ה, אנחנו פה מצילים את המדינה, ואנחנו נשמור על ערכי הימין, זאת אומרת, זאת לא תהיה ממשלת ימין, אבל היא לא תהיה ממשלה שפוגעת בימין, בשום פעולה, מה שהוכח, הייתה בסוף בפעולותיה הממשלה הלאומית, לא ממשלת ימין, אבל בנושא הקונסוליה עמדנו, בנושא בנייה באיו"ש, מאיראן וכו'. השמאל שילם יותר מחיר אידיאולוגי על זה מה שאתה אומר. כן ולא, ופה אני רוצה להסביר קונספט שלקח לי זמן להעביר ללפיד, וגם לא דיברנו על התהליך עם לפיד. כן, שמה היה? אז תהליך עם לפיד ואז... אז לפיד תזכור, אני נפרדתי ממנו ב-2015 בטעם לא טוב, הדדי כנראה, ועם תפיסה שזה לא יכול לעבוד. הוא, אחרי הבחירות,
החבר'ה שלו, הילל, מתקשר אליי, לפיד רוצה לפגוש אותך, בוא ניפגש, ואני, כאילו, אומר, זה לא רואה רלוונטיות, אבל נפגש איתו, בבית של חבר. ואומר, תשמע, אני חושב שצריך להקים ממשלת אחדות, אתה תהיה ראש ממשלה ראשון, אני שני, הוא לא דיבר על... הוא אמר לך שאתה תהיה ראשון? כן, כן, כן. תראה, לא הייתה שום דרך ביקום שהוא היה מגיע לראשות ממשלה שלא דרך זה, אבל אצלו זה היה מעבר לחישוב פוליטי. הוא באמת האמין בדבר הזה. שאתה צריך להיות ראשון? לא, ביחד. הוא לא ניסה להילחם על זה שהוא... היה שלב מסוים שאחר כך, ואמרתי לו, בא בחשבון, אני גם אסביר למה. כי המחיר שאתה משלם. לא רק, ברור, ברמה האישית המחיר הוא מטורף. לא, כי אני כאיש ימין שמאמין שאתם צריכים לשבת ביחד, אני אומר, סבבה, אבל שאתה תהיה ברור, אם אתה ממליך אותם, אז זה באמת כבר... אז זהו, אז מה צריך להבין? ואת זה לקח לי כמה שבועות להסביר ללפיד. הציבור נמצא ימינה מהמרכז. אם ימין זה 10, שמאל זה 1, אז 6.5. בסדר? נמצא ימינה מהמרכז. גם הכנסת היא ימינה מהמרכז, אבל אנחנו בסיטואציה מאוד מוזרה, בגלל החרמות על ביבי, ובגלל פה ובגלל שם, תקום פה קואליציה, שהרכבה הוא הרבה יותר שמאל, היו 13 ח"כים מימין, והיתרה משמאל, אבל זה לא משקף את הציבור, ולכן אל תבואו אליי עם חישובים על הרכב הקואליציה, אני מייצג אני רוצה לייצג את המיינסטרים הישראלי, שהוא ימינה מהמרכז. ולכן הממשלה ומנגנוני הממשלה יוקמו בצורה כזאת, ואז אמרתי את המשפט, 10 מעלות ימינה. זאת אומרת, שזה, ואחר כך ביטאתי את זה. ולכן היו לנו הרבה ויכוחים במשא ומתן. בהתחלה הוא לא רצה פריטטי, אני עמדתי על פריטטי, כי הפריטטי נתן לי זכות להגן ולהטיל וטו תיאורטי או מעשי על מהלכים ששוברים לכיוון שמאל. אני עמדתי על שוויון בקבינט, שדה פקטו לא היה בדיוק שוויון, כי היה יתרון, כי ליברמן היה נחשב בגוש שלו, למרות שהוא ימני. פתוח עוד סוגריים, ליברמן ואני הרבה שנים היינו צ'ילבוט, הוא לא אהב אותי בכלל, ואני לא אהבתי אותו בכלל. אגב, אני מבין חלק מהתינה שלו כלפיי, I earned it, מה שנקרא, אני לא רוצה לפרד, לא, עשיתי לו חיים לא קלים כשהוא היה שר ביטחון. אז מה שנקרא... גם טעויות, גם דברים שאתה מצטער. גם טעויות, חלק... דברים ראויים, וחלק לא דברים ראויים. תגיד לי בכל זאת טעות אחת שלא היית חוזר? אתה יודע, לאורך השנים, כשאתה בפוזיציה מסוימת של אני ימינה מביבי, אני ימינה, אז חלק מהדברים היו מאוד נכונים לשם שמיים, וכמו בצוק איתן. באמת, שם הפעולות שלי תרמו למניעת פיגוע יום הדין, שהחמאס תכנן לצאת מכל המנהרות בו זמנית, להשתלט על דרום הארץ, לחטוף עשרות אנשים וכו'. אבל חלק ברטרוספקט, אני רואה שהפוליטיקה הייתה דומיננטית, וזה לא בסדר. זאת אומרת, עכשיו, מאוד קשה לפעמים כשאתה בתפקיד, לזהות איפה אתה פוליטי, אתה גם מסביר לעצמך שהכל אידיאולוגי, זה לא תמיד ככה. אני רואה את זה היום גם... הרי רואים את זה גם באופוזיציה אליי, אז כל באופוזיציה הרי התנגדו לכל דבר, כן, לחוק האזרחות, אז הסבירו, לא, חוק האזרחות הוא לא מספיק טוב, נו, זה פוליטי, עכשיו אתם מלבישים על זה, אז כולנו חוטאים. ודווקא כשר אוצר הערכת אותו. כשר אוצר אצלי, הוא פשוט היה שר אוצר טוב, טוב מאוד אפילו, ממש בשבוע הראשון, אז אנחנו עשינו פגישה לחימום האווירה,
מה שהדאיג אותי זה שאני לא רציתי שהוא יסתער על החרדים, זה עוד לפני הקמת הממשלה. ובכלל, איך הם יקבלו את זה שאתה ראש ממשלה, זה אנשים כולם עם אמביציה שישית, כולם עם, נכון, גדעון ואיווט ולפיד. באופן טבעי זה כל הזמן יושב לכולם, למה הוא שם, אני אמור להיות ראש ממשלה, אבל בסדר, זה, תכף אני אגיד לך איך טיפלתי בדבר הזה. זה מעניין אותי, כי כן טיפלת בזה, כי כן עבדתם כקבוצה. עבדנו מעולה, עבדנו מעולה, אני רק רוצה להגיד על ליברמן לזכותו. איך שנכנסנו, הייתה אבטלה מאוד גבוהה, והיא נבעה ממהלך שהחל נכון, אבל המשיך רע מאוד בממשלה הקודמת, וזה החל"ת במהלך הקורונה, ובגלל פופוליזם הם פחדו, אף אחד לא אוהב שמפסיקים לו 8,000 או 5,000 שקלים בחודש בשביל לשבת בבית. אבל זו התקופה, אפילו אני שאני לא מבין בכלכלה, אני זוכר שאי אפשר להשיג עובדים. אי אפשר היה להשיג עובדים, הייתה אבטלת שיא, וזה הורס את הנפש. לשבת בבית הרבה זמן בלי עבודה, זה הורס זה יותר קשה אחר כך לחזור. ודיברנו שנינו, וסיכמנו שנבטל מיד את דמי האבטלה, ומיד ביטלנו, והוא, איך אומרים, כמו גבר, ביטל את דמי האבטלה, מהלך אנטי-פופוליסטי, אבל צודק ונכון, וראיתי פעם אחר פעם, היה עוד מהלך, אנחנו עשינו דבר ששנים ממשלות ישראל דוחים את זה, זה העלאת גיל הפרישה לנשים. אנשים חיים הרבה יותר שנים, והחישוב האקטוארי, לא משנה, החישוב הכלכלי הוא כזה, שהפנסיה שאנחנו מפרישים לא יכול לממן חיים כל כך ארוכים, אז צריך להאריך, אבל אף אחד לא רוצה. כן. ואנחנו באנו ועשינו את זה, זאת אומרת, זה מסמן, והוא הוביל את זה. אז זאת אומרת, הצלחתם להיות ענייניים, בלי קבוצות לחץ. בלי קבוצות לחץ. מה שלפעמים אחרים עשו, זה פיזרו ממסוקים כסף, לפזר, ואוהבים אותך. אתה קונה אהבה רגעית, ואפילו יותר מרגעית, אבל הותירו לנו אוברדרפט חסר תקדים. עכשיו, חלק מוצדק, בקורונה היה צריך להוציא כסף, חלק לא מוצדק, ואני מדבר איתך על 150-200 מיליארד שקלים, שזה חוב מטורף, ואנחנו הורדנו את זה, ופחות או יותר החזרנו את המצב לטרום קורונה, אני מאוד גאה בזה, ואני אגיד עוד מילה טובה, ליברמן, הוא תמיד נרתם, אתה יודע, זה כמו בצוות בסיירת מטכ"ל, כשצריך עכשיו להכין אוכל, יש כאלה שבאים ועוזרים, יש כאלה הוא תמיד נרתם, היה צריך לשבת עם עידית סילמן, תעביר לי את עידית, צריך הוא תמיד נרתם למען המשימה. אמרו לי, לאסוף 4 חיילים, באתי לחבר, אמרתי לו, לירן, בוא, צריך לאסוף, הוא היה עם עיתון ככה, והוא אומר לי, אין אף אחד שלא עושה כלום? אמרתי לו, אתה עם עיתון, מה זה לא עושה כלום? מישהו שבוהה כאילו? זאת אומרת, איזה רמה של כלום אתה מצפה שאני זה? כן, אנחנו גם בעלים בבית, לפעמים יש לנו נטייה כזאת. זה בן אחר כך תיתן לנו על זה משהו. מכל מקום, לגבי השאלה שפתחנו סוגריים, הסיפור של אותה חמיצות של אנשים, אני מבין את כל ראשי המפלגות, את גדעון, את בני, את ליברמן, למה בנט ראש ממשלה, והדבר הזה, והסיטואציה מאוד חריגה, וגם הייתי אומר לא בריאה, שראש ממשלה הוא ראש מפלגה עם 6 חברים, הסיטואציה כפתה עליי, ואני שמח, כפתה עליי עבודה מסוג מחבר, עבודה הרמונית, עבודה לא כוחנית, וממש בישיבת הממשלה הראשונה, נתתי 2 חוקים, אמרתי, חוק אחד לעבודת ממשלה, אם יש לכם בעיה כלפי שר אחר, לכו לשר ודברו איתו, לא לתקשורת, והדבר השני, אם מספרים לכם ששר אחר מלכלך עליכם, פוגע בכם, הסביבה שלכם, אל תאמינו, לכו לשר, תרימו טלפון, אתה יודע, היית חושב שאני אתן איזו ציונות גדולה, בעניין הזה, פשוט עבודה הרמונית. ועם לפיד, הרמוניה מוחלטת. עם לפיד, הרמוניה מוחלטת, הרבה מחלוקות היו לנו. אנחנו הסווינו את זה, היו לנו הרבה נקודות מחלוקת. מה המחלוקת הכי קשה שהייתה?
בתחילת הדרך ראינו בצורה קצת שונה את הסוגיה האיראנית, ראינו בצורה קצת שונה את הסוגיה של הקונסוליה בירושלים, אבל... קונסוליה בירושלים. לא, אני לא רוצה יותר מדי... לא בגלל מחלוקת. טוב, אוקיי. אני רק אגיד... אני רוצה לשמוע למה אין קונסוליה. למה אין קונסוליה? מאוד פשוט. הייתה הבטחת בחירות מפורשת של ביידן, שהוא יקים קונסוליה לפלסטינים בירושלים. ועוד בשלהי הממשלה הקודמת, ממשלת נתניהו, ביבי כבר אמר שהוא יסכים באבו דיס, מופיע גם בגוגל. שאבו דיס, מבחינתי זה גם לא מתקבל, זה קרוב, זה ירושלים. אם רוצים ברמאללה, אין בעיה. ואני קיבלתי החלטה, לא יקום ולא יהיה, כי ירושלים היא בירה רק של מדינה אחת, של מדינת ישראל. אני מגיע לביקור של ביידן, במהלך לקראת השיחה איתו, עברתי את בלינקן, מזכיר המדינה, פגישה איתו, אחר כך פגישה עם ג'ייק סליבן, היועץ לביטחון לאומי, ואלה אנשים דמוקרטיים ברוח אובמה, אגב מאוד נחמדים, אבל דעתנים, ובעיקר עם הבטחת בחירות. והם אמרו לי, טוב, אנחנו את זה חייבים לעשות. והרבה דברים אחרים כן הייתי גמיש. בדבר הזה אמרתי, מצטער, ירושלים היא רק בירת ישראל, היא לא בירת הפלסטינים, היא לא תהיה בירת הפלסטינים, ואני לא יכול לאפשר לזה לקרות. ואז אותו דבר קרה אצל ביידן. זה מותר, זה לגיטימי להגיד ככה לנשיא? אמריקאי. השיטה שלי, התשובה היא תלוי איך. קודם כל, שים לב, זה לא התפרסם בזמן אמת. לא רצתי לציבור הישראלי ואמרתי, תראו, הראיתי לו. זה היה באוכראי. מבחינה הסברתית. כן, אחד הדברים שכל הזמן יקשו על התפקוד, זה שאני לא יכול לפרסם תוצאות, כי זה יתקע אצבע בעין. אתה צריך להחליט... לחלק השמאלי של הקואליציה. קודם כל לנשיא האמריקאי, אם אני אעשה עליו עכשיו סיבוב, הוא לא ידבר איתי פעם הבאה, וגם לאנשי שמאל. אז כל הזמן, כל ישיבת סיעה, הייתי מספר לסיעה ככה וככה. הם אמרו, אז תספר את זה, אתה חייב לתת לנו רוח גבית בבית כנסת. אמרתי, אני לא יכול, כי אז זה יהרוס, אז תקום קונסוליה. אבל איך עושים את זה? אני טיפוס מרצה, אני יושב, ביידן היה אומר, טוב, קח את הקונסוליה, נו, הוא אדם מבוגר. אתה יודע, בפיזיקה יש משהו שנקרא תורת הקוונטים, ויש איזשהו, קוונטים זה פיזיקה מאוד מוזרה, ובעצם חלק מתורת הקוונטים, החתול של שרדינגר, לא משנה, אם אתה מסתכל על, נניח, הדבר הזה, זה איזשהו חלקיק, כן. אז הוא פה, אבל אם אתה מסתכל עליו, הוא לא פה. אז אתה יכול לבחור, או שהוא יהיה פה, או שתפרסם שהוא פה, ואז הוא לא יהיה פה. הדבר היחיד שזה, הבנתי עכשיו את השיר של נונו, פשוט, פה, לא פה, זה הכל. לא, הנקודה היא, הבחירה לאורך הדרך הייתה דומה, או שאני מפרסם משהו, ואז הוא לא יקרה, או שאני עושה את המשהו ולא מפרסם. הוא לא כעס עליך? לא, מה שאמרתי לו... אדוני ראש הממשלה, אני מבקש ממך, אפתח את זה גם בחירות, תפתח בבקשה קונסוליה, זה חשוב לנו האמריקאים, אנחנו נותנים לכם כיפת ברזל והכל, בבקשה. נכון, אז זה מתחיל הרבה לפני. הדרך עבודה שלי מול האמריקאים ומול כל המנהיגים היא על השולחן. אני לא אשקר לך, אני לא אסובב אותך, אני לא אעבוד עליך, אבל אני אעמוד על האינטרסים שלנו. היו רק שני דברים כאלה. היה את זה, והייתה לו עוד בקשה חדה. אני רק רוצה שתתחייב, שתעדכן אותנו על כל פעולה שאתם עושים באיראן. ואז אמרתי לו, אני זוכר ממש את המילים, כי התכוננתי לזה. איך ידעת שהוא שאל את זה? זה ברור. Mr. President, there's going to be times that you're not going to want to know, לא תרצה לדעת על דברים. So, but generally speaking, I'll keep you in the picture in the broad strokes of things. שזה ביטוי עמום, והייתי מאוד חד בעניין הזה.
אגב, בדרך כלל... הוא קולט מה אתה אומר באותו זמן? הוא קולט לגמרי. הוא הבין לגמרי. אני חושב שהוא... בן, שנפתלי נדבר באנגלית, תעשה אותי מהנהן, שיחשבו שהבנתי. אוקיי. כן. אחד הדברים שצריך לסדר גם בחינוך, בציונות הדתית, זה האנגלית ולפעמים גם עברית של בנים. כן, 3 שולחנות, כאלה דברים. זה עברית אני יודע, אנגלית לא, אבל יידיש, ארמית אני יודע. ארמית, כן. זה מלחיץ לשבת מולו? מול ביידן? לא. אתה נינוח ככה, יושב ומדבר? אני דרוך, כי אני יודע מה אני רוצה להשיג, היה לי דברים מסוימים בהקשר האיראני שרציתי להשיג. בגדול, רציתי למנוע חתימה על ההסכם וחזרה להסכם, אותו הסכם גרעין האיראני, כי זה היה שופך מאות מיליארדי דולרים לאיראן, וזה היה אחר כך מגיע כטרור. אגב, בשלב ההוא לא הצלחתי, הם היו מאוד נחושים. לא היה שום אירוע שהייתי לחוץ במפגשים האלה. בסוף אתה מבין שמולך עומד בן אדם, עם מאוויים, עם רצונות, עם אינטרסים. כל מערכת יחסים מול מנהיג היא מערכת שונה. מה הדרך הכי טובה להתכונן למפגש עם מנהיג של מדינה אחרת? קודם כל ללמוד הרבה עליו, ללמוד הרבה על ענייני הדומסטיק, ענייני הפנים שלו, ועל הפוליטיקה אצלו. מביאים לך עליו תיקים? כן, כן, יש תיקים. וככה אתה לומד או שיש לך עוד? לא רק. בכלל, אני צורך גם מודיעין של המערכות, זה כולל ניתוח פסיכולוגי של המנהיג? יש הכל, אבל אני גם תמיד קורא בעצמי, בעיקר מאקונומיסט, אני קורא קבוע כבר המון שנים. אם אגב, מישהו שואל אותי, מה הדבר האחד לקרוא פעם בשבוע, כדי לקבל תמונה טובה ועמוקה על כל התהליכים בעולם, כלכלי, מדעי, פוליטי, זה האקונומיסט. הוא כתוב טוב, אגב, בלי שמות של כותבים, זה ומאוד אמין. ולמה חשוב לך לדעת את הפוליטיקה הפנימית שמה? זה לא רק חשוב, זה כמעט הכי חשוב. נגיד, אתה בא לבוריס ג'ונסון עכשיו, מה זה משנה שעכשיו הוא בלחץ כזה או אחר במפלגה שלו? כי כשאתה רוצה להשיג משהו, אני רוצה להשיג משהו עבור המדינה שלי מהמנהיג הזה. כן. אז זה נחמד שאני אבקש טובה, או אני אסביר לו למה זה טוב לעולם. לא כל כך מעניין אותו. האדם בתוך עצמו הוא גר. הוא קודם כל חי את העולם שלו, ואני צריך להבין את האינטרס שלו. הנרי קיסינג'ר פעם אמר משפט על מדינת ישראל. הוא אמר, למדינת ישראל אין יחסי חוץ, אין מדיניות חוץ, רק מדיניות פנים. והוא התכוון שהפוליטיקה הפנימית מקרינה על יחסי החוץ. והוא צדק, אבל הוא צדק חלקית, כי זה נכון לכל העולם. אז זה לא, שלא יתייפפו. בכל העולם, אתה תלך עכשיו לכל מנהיג מערבי בדמוקרטיה, ולא רק בדמוקרטיה, הדבר שהכי תורד את מנוחתו כל הזמן, זה הפוליטיקה הפנימית. איך הוא, תמיד הצרות הפנימיות, לכל אחד יש את הסילמן שלו, לכל אחד יש את הצרות הפנימיות שלו, הלחצים, ואתה גם רואה שמתעוררים, אחד הדברים שהרבה פעמים עניין את כולם, אגב, הפוליטיקה הישראלית, והדבר הזה, תמיד הם אמרו, the most diverse government in the history of Israel, הממשלה המגוונת ביותר בתולדות ישראל, שמאל, ימין, דתיים, חילונים, יהודים וערבים בקואליציה, וזה הדהים אותם. ובעולם הנוכחי, שהוא כל כך פולרי, הם רצו להבין איך זה עובד, אז פוליטיקה זה אחד הדברים בסוף, שאתה יושב עם ביידן, נחמד לו, כל יום יש לו פגישות, אבל אם אתה שואל אותו, תגיד, מה עכשיו הרפובליקנים עשו לך אתמול בזה? יש איזה... שם אתה רואה את האמוציות. כן. ועכשיו, אני לא בא ואומר שמנהיגים לא פועלים למען האינטרס הלאומי, הם כן. אבל מה שאני נהגתי, תלוי כל סיטואציה, למשל, עם הנשיא סיסי, או עם... שאותו פגשת פנים אל פנים?
כן, בוודאי. טסת לשם, נכון? טסתי לשרם א-שייח, ולראשונה הרבה שנים הוא שם דגל. שם דגל. איך הוא? איזה אישו? הוא איש מאוד מיוחד. הוא עם ירושה מאוד קשה. זאת אומרת, יש לו מצרים עם 103-104 מיליון אנשים, כלכלה במצב מאוד קשה. ויש לו לחצים של אתיופיה משחקת לו עם המים בנילוס, ועוצרת לו את המים בגלל שהם בונים שם סכר, הרבה לחצים. יש לו את האחים המוסלמים שמאיימים עליו, אני התרשמתי שהוא מנהיג שאוהב את עמו, שרוצה לקדם אותם, בקצב שלו הוא פמיניסט, יש לו, אני חושב, 3, 4, 5 או 6 שרות, יש לו כמה שרות. 5-6 נשים פשוט. לא, שרות בממשלה, והמפגש הראשון היה 4 או 5 שעות, ב4 עיניים. איזה שפה? היה מתורגמן, אז אני בדרך כלל בעברית, כשיש מתורגמן, או באנגלית, אם הצד השני מבין אנגלית, אבל לא דובר אנגלית, אז אני מעדיף שהוא ישמע אותי, ונוצר קשר של ממש, ונפגשנו אחר כך עוד פעם, והוא... הוא שואל אותך גם כמה ילדים יש, מה אתה עשית? ברור, אבל זה מעבר לזה. אין לו, אתה לא יכול להתכתב איתו פתאום בוואטסאפ. דווקא פיתחתי דיפלומטיית וואטסאפ, לא עם כל המנהיגים, אלה שמשתמשים בוואטסאפ, אני לא רוצה להגיד איזה, אבל עם הרבה מאוד מנהיגים. מצחיק שיש לכם קבוצה בוואטסאפ וכזה סתם מעלים שם דברים כאלה, מפגרים כאלה. לא, אבל אין לנו קבוצה. אתה יודע מתי זה התפתח? פתאום מערכון של בן כזה. מה שקרה... הקטע שלך על המרוקאים פתאום, הסיסי שולח, לא ראיתם את זה? אני אגיד לך מתי, היו פעמיים שזה ממש, באמת רוב מנהיגי המערב, ולא רק הם בוואטסאפ איתי. בקורונה, כי אני קיבלתי החלטה מאוד קשה. להיות המדינה הראשונה בעולם שלוקחת חיסון שלישי בלי אישור FDA. כן. בחיסון הראשון היה אישור FDA. כן. זה היה מהלך מאוד זהיר, אבל חיוני, וזה הציל אחר כך כולם עשו. הציל את המדינה, אז הם כולם, עכשיו מה עשיתי? הייתה יש פרופסורית, גלי רב. גליה, כן, כן. זאת שמני עוזר עם החקר, קוראים לה? גלי הרב. בשיבה, והיא הייתה הראשונה שעשתה ניסוי, על הרופאים שלהם. על עובדי בית החולים 2,000 איש, מה זה ניסוי? בסך הכל דגמה את ירידת הנוגדנים שלהם ואת התחלואה שלהם. אז היא הראשונה בעולם שידעה... אז עשית מזה מודל עולמי. אז אני הייתי כל יום, לא מדבר ובודק מה קורה, גלי, והיא הייתה מעדכנת, היא אומרת, זה בזהירות אני אומרת לך, זה עוד לא, אל תרוץ עם זה, אבל אני חייב לקבל החלטה באי ודאות, ואז אני מעדכן אותם, אז מחליפים, ובהתחלה תבין שכשקובעים שיחה עם מנהיג זר, דרך כלל זה שבועיים מראש, תיאום מל"ל, עכשיו זה התחיל וואטסאפים. וברגע שבאופן שוטף אתה מביא ערך לאחרים, אם זה מקרון, אם זה ג'ונסון, אם זה מריו דרגי באיטליה, או whatever. מעדכן אותו, מה קורה פה והכל? אז גם אתה יכול אחר כך לבקש דברים בשביל מדינת ישראל. ואני בטוח שהעולם ילך לדיפלומטיה כזאת, כי גם אתה כאיש מפורסם, היום אפשר להגיע לך ולכתוב לך הודעה באיזה מקום, ואתה הוא אני אגיד לך, מי שהשתגע מזה זה המערכות, כי בשיחה רגילה, הכל מתועד, וזה חשוב, המל"ל שנאו שאני עושה את זה. מאבדים שליטה על התהליך. כן, והם גם לא יודעים, אז אני הקפדתי או השתדלתי מיד אחרי לעדכן, זה מה אגב, לא פחדת שהוואטסאפ שלך חשוף, שרואים אותו? ההנחה שלי זה שהוואטסאפ חשוף ורואים אותו, ולכן לא דיברנו, אנחנו לא מדברים שם, קורונה זה לא דבר סודי. רק צריך להגיד, כי אנשים לא כל כך מבינים, אני לקחתי זמן להבין, זאת אומרת, להיות ראש ממשלה בישראל זה לא, כל דבר גדול, אם יש קורונה, אין מישהו אחר שמטפל בזה, זאת אומרת, זה לא שיש לך מלא עובדים ואתה יושב ראש. לגמרי. פשוט זה מגיע לך, כל אחד בתפקיד שלו. לא, תראה, יש שני סוגי אירועים, אירועים שהם נופלים בצורה מובהקת תחת אחריות של מישהו, אם עכשיו יש שביתת מורים, זה שר החינוך צריך לטפל בזה, זה מובהק. יש אירועים שהם או על כמה משרדים, או לא ברור אצל מי הם, ואז האחריות עליך, או משהו שלא נפטר,
למטה. אז אני אתן דוגמה, קורונה זה, באמת, החלק הרפואי זה אולי 20%. החלק, יש שם כלכלה, ורווחה, ולוגיסטיקה, וביטחון, וחינוך, והתכלול רק יכול להיות אצלי, ואני עשיתי דבר שנדמה לי אף אחד בעולם לא עשה, אני עמדתי באופן אישי בראש הצוות הלאומי. למרות שכאילו היו כאלה שניסו להתרחק מזה, כי זה היה קצת לוז-לוז, אי אפשר היה לנצח את הקורונה. אני קיבלתי עצה מהיועצים שלי, העצה הייתה, אל תתקרב לזה, הרי זה רק כישלון. אבל היית אמר קורונה כבר לפני כן, אז לא יכול... לא בגלל זה, לא בגלל זה. כי אתה קופץ לאש. כי הבנתי שאם אנחנו נגיע לסגר נוסף, זאת תהיה פגיעה אנושה למדינת ישראל. עכשיו כבר שוכחים, אם היינו מגיעים לעוד סגר, וזה היה מאוד קרוב, ומנענו את זה בשלל פעולות, בדיקות זולות, חיסון שלישי, זה לא, החיסון הוא לא קסם, היה הרבה דברים, ולכן ניהלתי את זה ברמה כל בוקר, 9 בבוקר, מיניתי מישהו להיות המתכלל. אמרת בראש המדינה, הייתה מגפה, ראית כל מיני איומים שיכולים להיות, קיבלת דיווחים, ממה העולם צריך להיזהר? מה הקורונה הבאה? איזה דבר עולמי ייפול לנו פתאום? ישנה את חיינו ברמות שכאילו. תראה, הנגזרות של שינוי האקלים כבר קורות. זה מתרחש. זה דבר אמיתי. יש איים מסוימים שהתפנו כבר כי מפלס המים עלה. זה אירוע אמת. זה אירוע אמת. מה שאוהבים להגיד באנגלית זה, או נגיד את זה בעברית, זה תאונת רכבת בהילוך איטי. ובלי קשר עכשיו לניסיון לעצור את ההתחממות, בכל מקרה צריך להתאים את המדינה שלך לזה, כי זה קורה, יהיו יותר שריפות יער. אני שיגעתי את המערכת להשמיש מטוסי חיל האוויר לכיבוי אש. זה דבר לא יאמן, אבל... זה לא מתגמל לטפל בדברים האלה, לא מתגמל, כי אף אחד לא מבין מה אתה רוצה, ואתה מוציא כסף. והבא בתור ירוויח מזה, אבל מה אכפת לי? המדינה תרוויח מזה. אני אהבתי שטראמפ מעלה תמונה תמיד עם שלג כזה, ומצייץ, ואתם אומרים שכדור הארץ מתחמם, ואז כולם, מה? אבל מה הקשר? כי לא אכפת לו. תראה, אני אתן דוגמה. איכשהו יצא בעולם, דמוקרטים. שהשמאל העולמי מאמין שכדור הארץ מתחמם בגלל פעולות בני אדם, והימין פחות. כן. וזה פשוט לא יאמן. אני אדם ימני, אני בעד ארץ ישראל, אני בעד שמרנות משפטית, אני בעד זהות יהודית למדינת ישראל, אבל מה זה קשור לזה שכדור הארץ מתחמם? אנחנו צריכים להכין יותר שבילי אש, כדי שכשיהיו שריפות, אז... אבל הוא שטוח, צריך להגיד. ברור שהוא שטוח, כן. אוקיי, אני עכשיו רוצה לשאול אותך, כמה שיותר לפרטים תשחזר את הרגע, זה קפיצה טיפה, שבו אתה... אחרי שנים עם ביבי של עליות, מורדות, ראש הלשכה, הכל ידוע, לקחת לו את התפקיד, ואתה מגיע אליו לפגישת חפיפה. אתה פשוט, הוא מגיע אליך, אתה מגיע אליו, הוא עדיין ראש ממשלה, ואתה צריך לשבת איתו, מה קורה שם בחדר? אז זה יום אחרי ההשבעה, ואחרי נאום הצעקות, והאווירה מאוד קשה. באותו נאום יצאתי מגדרי כדי... לומר מילים טובות, שאני מאמין בהן, על הזכויות של בנימין נתניהו במדינת ישראל, על התרומה שלו, ובאיזשהו מקום גם היה לי סימפתיה ואיזשהו, ככה... לא שנאת אותו. אני לא שונא אותו. אתה לא שונא אותו. לא שנאתי אף פעם, להפך, כצעיר הרצתי, היום אני ממש לא, אני חושב שהוא גם השתנה לאורך השנים, והיה לי, דקר לי קצת כבן אדם לבן אדם, ואז אף אחד לא העלה על הדעת שהוא יחזור. ההתנהלות שלו הייתה הרי מזעזעת, הוא עודד את כל הצעקות האלה. נאום קשה מאוד, אמא שלך, ראיתי שהיא אמרה שזה היה בעצם הרגע הכי קשה שהיה לה בכל התקופה הזאת. היא לא אמרה לי את זה רק עכשיו, כן? ואני חייב להגיד שאני מבין אותה, כי אני זוכר את עצמי יושב מול השבעה, ואומר, בכל זאת אני מבין שיש לי חברים שהם נגד הקואליציה, אתה יודע, אני ממש בין עולמות, כי אני מתפלל במקום שבו אנשים זה, ואני חי בסביבה התקשורתית, תעשייה, טלוויזיה, שמאוד אהבו את זה והריצו את הקואליציה, וראיתי את שתי הקולות, אבל אמרתי, השבעה, בכל זאת, תמיד היה איזה, והייתי בהלם, לא האמנתי, עכשיו ראיתי שכבר שכפלו את זה גם בהשבעה הזאת, ובעצם אתה רואה את המדרון, איך אנחנו מדרדרים, אבל אז הייתי בשוק,
שאתה לא מצליח לדבר על מורנו, להגיד דברים טובים, פשוט אירוע מאוד טראומטי. נכון. ואז אתה מגיע לך. גם הילדים שלי, הבאתי אותם. כן, היה את שיוני עושה ככה. הם ילדים מאוד לא חיים את הפוליטיקה, הם לא מעורבים הם היו, אבל שוב, הם שמרו עליי, הם לא אמרו לי בזמן אמת את הדברים, ואני בניתי איזה שכבת אטימות, הגנה. היית בשוק קצת, שמעת על הבמה מהצעקות? אני ציפיתי לצעקות, ולא, אבל כשכל הדבר הזה קרה, זה דברים בלתי נתפסים, זאת אומרת, זה גם מילים, צועקים לך, תינופת, אפס, נוכל, דברים, זאת אומרת, זה it's not done. מכל מקום, אני מגיע, יש בחדר, יש את השולחן ולידו כיסאות, ששם עושים ישיבות פורמליות, ויש בפינה שתי קורסאות לפגישה יותר נעימה, עם מנהיגים אחרים, שם אני עושה את הפגישות. ויש את כיסא ראש הממשלה וכיסא האורח, אז ביבי בא להתיישב בכיסא האורח, ואמרתי לו, לא, אתה תשב, אתה עדיין פה, נתת לו לשבת בכיסא ראש הממשלה, למרות שאתה כבר ראש הממשלה. חשוב לי לכבד אותו, לתת לו כבוד. יכול להיות ששגיתי, אבל אני לא ראיתי שום ערך בלפגוע בכבודו ולהפך. והאמת שרציתי, זה היה הפעם הראשונה שנכנסתי כראש הממשלה לחדר, ללשכה, לא הייתי בממשלה קודם, אז עבר זמן, רציתי להתאפס על כל מיני דברים, אז אמרתי, קדימה, בוא דבר, אני מתכונן בצורה מאוד רצינית לחפיפות כשאני חופף מישהו, וזה התפקיד הכי חשוב במדינת ישראל. הוא היה מאוד דרוך וכועס, לא יודע, הוא פחד שיצלמו משהו? אני אמרתי מראש, אני לא מביא מצלמה, אני לא רוצה להשפיל אותך, אני לא רוצה להוציא תמונה שתפגע בך, לא רוצה. כי לא רק בגללו, גם בגלל הציבור שבחר בו ושמרגיש פגוע, היה לי מאוד חשוב לא לעשות דברים סמליים שיהיו, הנה אני רומס. ושוב, הרבה אמרו לי, אתה טועה, אתה חייב לרמוס, אתה חייב, אני לא יודע מה נכון בעניין הזה, אבל פעלתי ככה, והוא היה מאוד מקובץ, לא דיבר הרבה, אמרתי, אוקיי, ומה לגבי זה? הוא אמר, פה אין לי מה לגבי זה, פה אין לי מה. אחרי 20 דקות בערך נגמר. איך זה יכול להיות 20 דקות? אני באותו בוקר, במחילה כן, אבל החרבון שלי היה יותר ארוך מהחפיפה שלכם. איך, זאת אומרת, יש מלא דברים, באמת יש היום בישראל בסך הכל 5 אנשים שהיו בתפקיד ראש ממשלה, נכון? כן. אתם יודעים דברים חמשתכם, שאף אחד אחר לא יודע, לא אנשים שהוא שר ביטחון, המידעים שאתם עושים. רק להעביר את זה לוקח יותר אמור לקחת 3 שעות. נכון. זה צריך לשאול אותו, אני לא... אז מאיפה היה לך את המידע? מאיפה אספת? קודם כל, זו שאלה טובה. חלק מהדברים הייתי צריך לגרד אחורנית, ולא את הכל... תראה, מה שאני בשונה מאחרים, כשאני נכנס לתפקיד, אני רוצה לשאוב מהקיימים את המידע, אז שימרתי בהתחלה את היועץ לביטחון לאומי מאיר בן שבת, שהוא נהדר, והוא נתן לי הרבה אינפורמציה, מה שהוא יכל. אני לא מיד, רק אחר כך הבאתי את חולטה. אני חושב שלגיטימי לגמרי להחליף מנכ"לים והכל, אבל אני עושה את זה מאוד עניינית. במשרד החינוך, כשנכנסתי, ראיתי שקודמי, שי פירון, מינה את מיכל כהן, והשארתי אותה. שנה פלוס, היא הייתה נהדרת, ואז הבאתי את שמואל אבואב. זאת אומרת, באמת היה חסר לך, זאת אומרת, באמת החפיפה הייתה חסרה. כן, היה תחום מסוים כן, תראה, יש דברים... ולא אמרת לו, לא יכולת להגיד לו, ביבי, אבל אני מבין שאתה קצת קשה והכל והכל טעונים, אבל בוא, אני חייב לדעת. אני אשמור את השיחה עצמה שם. תן לי רגע אחד ממנה, שבכל זאת לא סיפרת. לא, אני לא, זו שיחה בארבע עיניים, וגם היום חשוב לי לשמור על כבודו, בוודאי שהוא ראש ממשלת ישראל. לא היה שם את הרצון הזה, אני חושב
ולכן באמת בחודשיים שאחרי, אני לא רוצה להפריז בעניין הזה, את רוב המידע יש במערכת. רוב המידע קיים במערכת, כן? החלקים... אבל זה שאסד מרגל, זה אלה שפתאום ממציאים. החלקים שחסרים הם לא בדיוק המידעים כמו דינמיקות. יש דברים שאתה עושה בארבע עיניים עם מנהיג של מדינה אחרת, אבל לא פחות חשוב זה להבין למה... מה האסטרטגיה שלך כרגע? מה האסטרטגיה? אז כדי להסביר את זה, תגיד לי על דבר אחד שאתה יכול להגיד, שחפפת את לפיד דווקא, וכן אתה... טוב, אני ללפיד עשיתי ב-180 מעלות הפוך. הכנתי קלסרים, היה חפיפה של כל הצוות, צוות לצוות, אני ללפיד, הכל מסודר, וגם לפיד עצמו עשה את אותו דבר אחר כך. אז בוא נגיד שלפיד נכנס לתפקיד שלו, ויש עכשיו נושא של גז בלבנון, מריבה עם חיזבאללה. זה ממש... כן, אז פה אני מסביר לו איך אני רואה את הדברים. אני זה הרי שהבאתי את האסדה ומיקמתי את אסדת קריש במקום הזה שמבחינת לבנון באותו זמן, הם אומרים שזה בעייתי. היה סכנה למקם אותו שם? ברוב חוצפתם. בצורה שעשיתי את זה היה סיכון קטן. אני עשיתי כמה דברים כדי שיבינו לא להתעסק איתנו, ובום, מיקמתי, לא שאלתי, לא כלום. אחר כך עשיתי עוד משהו, שוב, לא פרסמתי בזמן אמת את הדברים, אבל הם, לבנון, יצאו באיזו דרישה מופרכת לגמרי של קו, דומני נקרא קו 29, קו שלא קשור לכלום, בכלל, כאילו, אני קונה ממך אוטו, ואני אומר, אני רוצה $1,000,000, לא קשור לכלום, ובכוונה שילחתי, בתיאום עם המערכות, ספינות חיפוש או ספינות גז, לחצות את הקו הזה, כדי לקבוע, אני לא סופר אתכם בעניין הזה, אבל לא פומבית. לפעמים במדיניות, כשהצד השני אומר משהו מופרך, אתה חייב מיד כאילו להפר אותו, כדי שזה לא יתפתח למשהו באמת אמיתי, שיהיה טריגר. כי במדיניות, אחד הכוחות הכי משמעותיים שפועלים על אנשי ציבור, גם אגב זה נכון גם לנסראללה, וגם לביידן, וגם למלך ירדן, וגם לראש ממשלת ישראל. כשאתה אומר משהו פומבי, אז זה כבר טיפסת על עץ, והרבה יותר קשה. לכן הזמן הזהב, הוא לפני שהצד השני מטפס על עץ. כלומר, ידעת שהם לא רוצים שתשים בזה, אז לפני שאמרו, אם תשימו לכם, רצת לשם. אבל ידעתי שאם אני אגמגם, ואני לא אשים, אז הם ילכו ויגידו, אנחנו לא ניתן לו לשים. כן. ומין קרב תורת משחקים כזאת מול מנהיג אויב? בסוף אתה צריך נחישות, זה בא לידי ביטוי גם בצורה מאוד בולטת במצעד הדגלים. אוקיי. הנה, אני אספר לך פה מה היה. שנה קודם, היה מצעד דגלים, ואז ביום ירושלים, חמאס הוציא איום שאם המצעד יעבור בשער שכם, הם יראו עלינו טילים, וטיפסו על העץ הזה, ונתניהו אמר, יעבור כאילו עוד קודם אמר יעבור בשער שכם, אבל אז אחרי האיום, הוא אמר לא, קיבל המלצות ווואטאבר, ואמר לא, אני לא, וביטל את זה, ועשה הליכה לא דרך הדרך הרגילה, שזאת בעצם כניעה, ואז כתוצאה חמאס ירו, למרות שהוא... כן, ואז החל, זה בעצם היה שומר החומות. כן, וזה נתן להם אחיזה בירושלים. זה היה פעם ראשונה שבעצם חמאס תפס מנהיגות לאומית על ירושלים, על הר הבית, נזק מאוד כבד. ואז עוברת שנה. עוברת שנה, ואני קובע לעצמי, אנחנו חוזרים למסלול הרגיל, ביוק או ביקרוק, לא בגלל ימין שמאל בעניין הזה, בגלל ריבונות של מדינת ישראל בירושלים, ולא מעניין אותי כלום. מצד שני, אני לא רוצה מלחמה. והיה ויכוח גם בקרב הפוליטיקאים, וגם בקרב כוחות הביטחון, אני לא ארחיב פה את הוויכוח. בסופו של דבר, הצלחתי להביא את כולם להתיישר בדבר הזה, אבל עשיתי את כל הדיון הזה שבועיים לפני. ואז
אמרתי, אנחנו חייבים להגיד את זה פומבית, ושוב, כהרגלי, לא רצתי להגיד והכל, נתתי לעומר בר-לב, הוא פרסם. בישיבת סיעה של מפלגת העבודה. בישיבת סיעה? כן, אני זוכר, כי שמתי לב לזה, אני לא בטוח. איזה גבר הוא והכל, ועכשיו אני מבין שבעצם זה כן היה מאורגן. דרך אגב, עומר, בהרבה דברים, אמרת איזה גבר הוא? כן, הוא גבר, הוא עמד על האינטרסים, הוא הגיע לכל מקום שהיה פיגוע, זה כל כך קל להחתים בן אדם, בסוף הבן אדם מסר, הוא הקדיש את חייו לעם ישראל, יש לי מחלוקות גדולות מאוד איתו, פוליטיות, אבל הוא איש טוב. מכל מקום, בשקט, עומר בר-לב, המשטרה מוציאה הודעה לקונית, זה המסלול שיהיה. כלומר, לפני שהצד השני הספיק להגיד, ובמקביל, דאגנו שסביב עזה, אנחנו הצפנו את עזה את השמיים ואת המסביב, שיבינו שלא יתעסקו איתנו. כלומר, איזה מין דרך כזאת של אנשי ביטחון, לרמוז לאנשי ביטחון צד השני, כן, והתקווה, והיינו מוכנים, אבל קודם כל הייתה גמירות דעת, שאם הם יראו אנחנו... כן, זאת אומרת, זה חייב להיות אמיתי. חייב להיות אמיתי. אין זיופים בדברים האלה, וזה עבר, לא רק זה עבר, זה היה יום ירושלים עם הכי הרבה אנשים מזה שנים, זה החזיר את ההרתעה, אני חושב שאותה התקפלות בשנה הקודמת, ושוב, אני לא עכשיו נותן ציונים, אבל במבחן התוצאה, זה הוביל לפגיעה מאוד קשה בקרב ערביי ישראל, זאת אומרת, בהרתעה שלנו. באותה מידה אפשר להגיד שנגיד בסוף, אולי זה היה טוב לעשות עם חיזבאללה, עם המים הזה, אבל בסוף הייתה תחושה שאנחנו תחת לחץ עושים את זה. כן, אני לא רוצה יותר מדי אני חושב אמרתי בזמן אמת, התוצאה היא בסדר גמור. אני בכלל יזמתי את כל המהלך, מתוך אינטרס שללבנון תהיה אסדה, פעילה, ואז יש להם נקודת תורפה לפגוע בה, אם הם רוצים לפגוע בשלנו, אז יהיה מעין תג מחיר, ויכול להוריד לנו עומסי הגנה על האסדות שלנו, משלל סיבות, אבל בסדר, בסוף אני לא... אני רוצה רק להגיד באופן אישי, שהנושא של הריקוד גלים קורא על שם אבא של אפרת, הוא זה שהמציא אותו, ויהודה חזני, זכרונו לברכה, ולי מאוד כאב, וזה חלק מהנושא שדיברנו מקודם על העידן הזה, שבכלל הריקוד גלים הפך להיות איזה משהו כאילו קיצוני, לא קיצוני, כי זה באמת היה כנער, איזה רגע יפה, שהולכים בירושלים, אתה יודע, זה לא איזה מצעד, צעירים עם דגלים, אתה יודע, באמת איזה מין, כמו בארצות הברית שאתה רואה ככה ביום העצמאות שלהם, ואיך שזה הצליח להפוך להיות דבר כל כך, האסקלציה הזאת בשיח, זה מאוד מאוד כאב לי, ומאוד שמחתי שזה חזר לצעוד במצעד הרגיל, ואני יודע שיש שם 10 קיצוניים שבאים כדי ללכת בקורות, אבל אי אפשר לתת להם לנצח, אתה לא יכול לתת להקצנה הזאת, אתה יודע. מה שאתה רואה לאורך הקו המחבר של כל הדברים שאני מתאר, אם זה הקונסוליה, אם זה איראן, אם מצד הדגלים, אם זה עזה, עמידה מאוד חזקה על האינטרס הלאומי, אבל בלי לצרוח, ובלי לצבוח את זה בראש חוצות, ובלי להוון את זה מיד, באותו רגע לפוליטי. מצד שני, אתה גם אומר, בגלל שלא הבנתי את זה, זה גם דבר שחוזר בשיחה שלנו. נכון. בגלל שלא הבנתי את זה גם פוליטי, בגלל שלא רציתי להשפיל לצורך העניין את זה, אתה אומר, אולי בגלל זה אני כבר לא שם בתפקיד הזה. אז אני מבדיל, העיסוק בתחזוקה ובפוליטיקה קריטי. כלומר, לדבר עם סילמן יום, אפילו שהרגע דיברת עם בן זעיד, כן, אי אפשר להתפנק ולהגיד לו. היה לי, אני לא אשכח, הייתי בשיחת טלפון, נדמה לי עם פוטין, והעוזר הפוליטי באמצע נכנס, והוא אומר, אני צריך אותך דחוף, אני עם פוטין, והוא אומר לי, כן, אבל אתה חייב עכשיו לטפל באביר קארה. זאת אומרת, זה פערים מאוד גדולים, וזה בסדר גמור. תראה, אני רוצה להגיד משהו על פוליטיקה. שנייה, משהו... אוקיי. ועד אני רוצה לטעמי, לפוליטיקאי, יש 2 תפקידים בלבד. לצבור כוח פוליטי, ולהשתמש בכוח הפוליטי לטובת מדינת ישראל. אלה 2 התפקידים. תקרא לזה פוליטיקה ותקשורת ופה מהות. עכשיו, אתה חייב לעסוק בשניהם, השאלה היא מה המינון, ואם אתה רק עוסק בפוליטיקה, ואני רואה לא המון, אבל יש מספר פוליטיקאים שהם רק פוליטיים, זה בעיניי שחיתות.
זה פשוט, כאילו, אתה בא נטו להשתמש במשאבי המדינה בשביל למלא את הצורך שלך לכבוד, או לכסף, או לכוח, או whatever. זה שחיתות. אבל אם אתה רק מתעסק במהות, אז אתה יכול להיות פילוסוף, אתה יכול להיות רב, אתה יכול להיות מורה, אתה לא יכול להיות, אתה חייב לעשות את שניהם, והשאלה היא שאלה של מינונים. השגיאה שלי הייתה, שעסקתי עיסוק חסר, היו כמה שגיאות, אבל אחת השגיאות הייתה עיסוק חסר בפן הפוליטי, אבל זה לא אומר... כי קל להתאהב בתפקיד, כי אתה ראש ממשלה ואתה מזיז דברים, ואתה משנה ויש לך תשוקה של עשייה, ואתה אומר... שתי סיבות, סיבה אחת לגיטימית וסיבה אחת לא לגיטימית. הסיבה הלגיטימית והראויה בעיניי, היא כל הדוגמאות שנתתי, שאני לא אחגוג שבלמתי את נשיא ארצות הברית מלהקים קונסוליה, זה אני חושב ראוי לשבח, כי הסתכלתי על להביא את הסחורה במקום לדבר על הסחורה. היום, ולא רק היום, לאורך השנים, יש כאלה שרק מברברים ומצייצים ונקה בהם ונעשה עונש מוות ונראה להם, אבל בסוף תעשה. זה ראוי. החלק הלא נכון זה בהקצאת הזמן והמשאבים שלי, אז אסור להקריב, אתה יכול להקריב קצת מהות למען פוליטי, אבל אתה לא יכול, אם אתה רק מתעסק בפוליטיקה, והכל כפוף לפוליטיקה, אתה פשוט מושחת ומשחית. שבת, אתה אדם דתי, כל המדינה, כל העולם עסוק במה שקורה ברוסיה, אוקראינה, זה משהו שאנשים לא קולטים, זה כאילו נראה כאילו חזרנו איזה, פתאום עוד מלחמת, לאן זה הולך? אתה יודע, אנשים עד הרגע האחרון לא הצליחו להאמין בכלל שהוא יפלוש, זה היה נראה, פתאום זה קורה, מלחמה כמו פעם, אתה פתאום טס עם אלקין גם? עם אלקין, עם שמרית מאיר, ועם היועץ לביטחון לאומי, עם אייל חולק. לוקח, ונכנס לארמון של פוטין, שגם זה היה מין הזיה כזאת, שבכלל הוא יושב עם אנשים, אתה יודע, אני רוצה שתסביר לי מה היה שם, למה, מה, כמה, מה קורה. טוב, הסיפור מתחיל קודם. אני נפגש תקופה מסוימת לפני המלחמה, לא זוכר, חודשיים, בפגישה ראשונה עם פוטין בסוצ'י. הפגישה מתארכת מאוד, לבערך 5-6 שעות. אנחנו מדברים על הרבה מאוד נושאים, גם נושאים כלליים שמעניינים את שנינו, כמו היסטוריה צבאית ותפקיד ברית המועצות במלחמת העולם השנייה. הוא מאוד אוהב את זה שאני אומר את האמת, שהכוח המרכזי שניצח את הנאצים, שלא תהיה טעות, זה ברית המועצות, הצבא האדום. אתה אומר את זה כי אתה יודע שזה יחמיא לו? אני אומר את זה, א', כי זה נכון היסטורית. כן, לא אבל התכוננת? ידעת שתגיד את זה? לא ידעתי מספיק עליו, אני למדתי, קראתי ספר עליו וכולי, ספר שלם, קניתי בברנס אנד נובל. לקראת הפגישה. כן, אבל גם ידעתי בוודאי שמה המשמעות של מלחמת העולם השנייה, אצלם זה נקרא מלחמה הפטריוטית הגדולה, זה דבר שהוא בליבת האתוס הרוסי, ובמיוחד אצל פוטין. זאת אומרת, אי אפשר להפחיד בזה, הם ניצחו את הנאצים. כן, כן, ועם המחיר הכי גדול, כמובן, החלק שהם לא אוהבים להיזכר זה שבתחילת המלחמה הם חתמו הסכם עם השטן, הסכם מולוטוב ריבנטרופ, ששניהם פלשו לפולין, זה ליום אחר. בן צלם אותי גם פה מהנהן שכאילו הבנתי, כן. כן, בתחילת מלחמת העולם השנייה, הם עשו דיל נוראי, ממש באוגוסט 39. הוא מזכיר לך הרבה את הוא גם למד עליך, נכון? שאתה היית מחסל, הוא כאילו אומר לך הרבה. הוא איכשהו גילה שבשנת 95, נחשבתי ככל הנראה אלוף צה"ל בחיסולי מחבלי חיזבאללה במספר. זה מאוד הרשים אותו, ובכלל דיברנו חלקים על הצבא, חלקים על תפיסות, וגם דיברנו פרקטיקה, הרבה מאוד על איראן, הרבה מאוד על סוריה. צריך לזכור את אותה תקופה, זה טרום המלחמה, זה רוסיה שהיא היא גדולה, היא מעצמה, היא בעצם... והיא משמעותית מאוד לישראל בגלל הצפון. משמעותית מאוד לישראל מהרבה סיבות, בין השאר בגלל ההתמקמות של
שלהם בסוריה, יחד עם S-300, זה טילי קרקע אוויר שיכולים הכי מתקדמים בעולם. ואיתו אין מה לדבר על פוליטיקה רוסית, זה לא, אין לו שם לחצי, כאילו... לא, פחות פוליטיקה רוסית, לא, כי אמרת שהמנהיגים תמיד עסוקים בתוך עצמם. נכון, אבל לא, כן עניין אותי קצת מה קורה בציבור הרוסי, אז לא פוליטיקה במובן הזה, אתה נכון. אוקיי. והוא מאוד ככה... אדם חכם, אינטליגנטי. חכם מאוד, חריף מאוד. מפחיד קצת כזה? לא מפחיד. הומור? קצת, כן, היו פה ושם, היו בגלל ש... אז היה אלקין כל הזמן שתרגם, ואתה יודע, קיוויתי שהוא מתרגם נכון, ולא אומר לי, תקשיב. כן. אבל... הוא נכנס גם עם שקית של אושר עד, היה לו שם את העניין הזה. כן, שזה בסדר גמור. ובדברים האלה אני גם תמיד מכבד את קודמי, את נתניהו, אני אף פעם לא מדבר שרה על ביבי בחול או על מדינת... אז שיחה של 4-5 שעות שמצליחה גם, אתה משיג בדברים? אני משיג בדברים, על פי פרסומים זרים, זמן קצר מאוד אחרי, קרו כל מיני דברים בסוריה שלא קרו קודם, בסדר. דאגתי, בגדול, מה אני כן אגיד, היו אירועים בשנים האחרונות של חיכוך מול הרוסים בסוריה, וזה הצר את הפעילות שלנו, אז דאגתי שלישראל יהיה חופש פעולה מלא בסוריה, וזה בא לידי ביטוי בשנה וחצי האחרונות. הוא ביקש משהו בתמורה? איך זה הולך? לא, זה לא עובד ככה. יש לו אינטרסים בירושלים, קרקעות ברוסיות כאלה ואחרות, כל מיני דברים. סימבולים. כן, הוא העביר לי את הרושם שהוא גם מאוד פרוטושמי, מאוד אוהב יהודים. השכנה שלו, שכנים יהודים, די גידלו אותו כשהוא היה ילד. המורה שלו שחי בישראל. המורה, והוא עשה דבר מאוד יפה, הוא קנה לה דירה, ודברים, יש בו את ה... עכשיו, יש לו שני צדדים, אני לא מתכחש לצד אחר. אלה הגזענים, הוא היה עם טרנינג? עכשיו, בסוף השיחה, הוא הציע לי, בוא, אפשר ללכת לאורך החוף, אז יצאנו, זה אחוזה מאוד גדולה שם בסוצ'י, זה עיר קיץ. זה יום שישי היה? זה היה יום שישי, והלכנו לאורך החוף. רק להסביר למאזינים, אנחנו עוד לפני המלחמה. לפני המלחמה. כן, אתם הולכים יום שישי, כן. והוא גם אמר לי, אני אף פעם לא מזמין אנשים לבית הפרטי שלי בתוך האחוזה, אבל בוא, אני אזמין אותך, שוב, אני לא יודע למדוד אם היו או לא היו, הביא אותי לתוך הבית, היה שם בר בצורת חטא, ושם שני דברים מעניינים קרו בבר הזה. אחד, קודם לזה, התקשר אליי אחד, יומיים לפני, כשידעו שאני נוסע, התקשר אליי אחד שקוראים לו זלנסקי, מנהיג אוקראינה, ששמעתי שהוא יהודי, שהוא היה בדרן, כאילו חנוך דאום נהיה ראש ממשלת, משהו כזה. השם ירחם. והוא ביקש ממני, בצורה מאוד יפה, אם אני יכול לבקש מפוטין לדבר איתו, להיפגש איתו. אז חיכיתי עם זה, אנחנו כבר 5.5 שעות אנחנו שם, מדברים, ואז הוא אומר, יש משהו, זלנסקי ביקש, אני מבקש בשמו, האם אתם יכולים להיפגש. ואז הוא היה הכי נחמד בעולם עד עכשיו, ופתאום מבט קר, אלה נאצים, הם מחרחרי מלחמה, אני לא אפגוש אותו, הם פרו-נאצים, עכשיו, יש לו תזה שלמה ועולם שלם ונרטיב שלם, סביב העניין הזה, גם שוב, תחזור למלחמת העולם השנייה, פעילות אוקראינה, שבהחלט היה שיתוף פעולה בחלקים מסוימים, בתקופה הזאת וכו'. היית בהלם מהתשובה שלו? זה הופתעתי, כי הוא פתאום שינה, ואז המשיך כרגיל. הדבר השני, היה לו שתייה. עכשיו, אני לא אוהב שתייה חריפה של וויסקי ודברים כאלה. יין, זה המקסימום שאני מסוגל. הבעיה שזה יין לא כשר. אז הוא מוציא בקבוק יין, ואז אני מסתכל על אלקין, ואני אומר לו, תגיד לו שאני לא יין. עכשיו, הוא אומר, אז מה תרצה לשתות? עכשיו, אני אפילו לא יודע מה לבקש, כי אני לא מומחה ג'ין אנד טוניק על on the rocks.
אז הוא אמר, מה תרצה? וודקה? הוא מוזג, הוא אישית? כן, כן, זה שלושתנו, אני, הוא ואלקין המתורגמן. אז הדבר היחיד שידעתי, הוא מחזיק וודקה? אמרתי, כן. אז הייתי חייב לשתות וודקה. וזה היה מגעיל? קשה. מצחיק שאתה משתכר בטעות. כן, כן. אז, והוא היה מאוד אדיב, ושם נוצר קשר שיבוא לידי ביטוי אותו. לקראת המלחמה. ואז רק נתקעת שם שבת, נכון? כן, נשארתי שם שבת במלון, הוא היה מאוד אדיב, הוא שמע שאשתי שפית והייתה רקדנית, והוא הזמין אותנו לסנט פטרבורג, והבין שנתקעתי בשבת, הוא לא הבין, אז הסברתי לו, אני לא יכול בשבת, אז הוא שלח סל של מלא דברים יפים, כולל כאילו בייקון, הוא לא ידע, גבינות ובשר והכל, אבל הוא השתדל, הוא היה מאוד אדיב, והאירוח היה טוב. אז בעצם באותה פגישה הראשונה בסוצ'י, נוצרת מערכת יחסים, וגם מדברים מעט לעת בטלפון בכל מיני עניינים, אבל בינתיים העסק באוקראינה מתחיל להתחמם, כבר בדצמבר, 21 בינואר, זה נושא שהוא לא מעסיק אותי במיוחד באותו שלב, אני לא בקיא גם במפה, ומה זה אוקראינה מבחינתי, לא איזה סוגיה מרכזית. אני נמצא בחול, אני לא זוכר אם זה בבחריין או באמירויות, וכבר האמריקאים אומרים שתהיה מלחמה, שוויכוח, האם יפלוש, לא יפלוש, ואז מה שמעסיק אותי, זה להוציא ישראלים כמה שיותר מהר מהמדינה, ואז נדמה לי ב-24 מאוקראינה? מאוקראינה, כי אני אגיד לך משהו באופן כללי, כל מה שקשור לעולם, מדיניות חוץ והכל, אני קודם כל מסתכל על האינטרס הישראלי, אני יודע שזה כביכול צר, אבל אני מסתכל קודם כל על בני עמך. בני עמי קודם. תכף זה יבוא לידי ביטוי בכל האסטרטגיה בהקשר הזה. פורץ את המלחמה. שאלה, אתה רוצה להוציא ישראלים או יהודים? לא, בשלב הזה ישראלים. אוקיי. ואתה חושב בראש שלך, או מתנועת המודיעין, שזה מלחמה שהם נכנסים וכאילו... כל העולם בטוח שפלישה כזאת תהיה piece of cake, לא מדברים כל כך על כיבוש של אוקראינה, אבל הכרעת אוקראינה, כולם יודעים שזלנסקי חוסל, אמריקה כבר מציעה לזלנסקי, בוא תמצא אצלנו מפלט, זה דברים פומביים. אני כן התחלתי ללמוד את הנושא, כהרגלי, נושא חדש, אני מתחיל ללמוד, רוצה להבין מה יכולים להיות האסטרטגיות של כל צד, אבל כל העולם בהבנה מלאה שאין בכלל תחרות פה בעניין הזה. והמלחמה פורצת, ואני נמצא בין פטיש לסדן באופן מיידי. מצד אחד יש ציפייה ברורה אמריקאית, בעיקר בהובלה אמריקאית, להירתם כל כולנו לטובת אוקראינה. מצד שני, יש לי שני אינטרסים הפוכים, והאחד זה אנחנו בפעילות שוטפת בסוריה, ברמה של פעמיים בשבוע תוקפים את הנוכחות האיראנית בסוריה, ולרוסים, למעצמה הענקית הזאת, יש S-300 שם, שאם הם ילחצו, יפלו לי טייסים. ואז מי יבוא להציל? מי יחלץ לי את הארון הרד הבא? ביידן יבוא? זלנסקי? זה בעיה תהיה שלי. ולכן כל הדיבור, להיות בצד הנכון של ההיסטוריה, אני מבין את זה, אבל רגע, יש לי צורך לאומי. והדבר השני, יש הרבה מאוד יהודים, גם באוקראינה וגם ברוסיה, ואני כראש ממשלת המדינה היהודית, מרגיש אחריות מיוחדת. אז מה אני עושה? ובעצם גיבשתי אסטרטגיה שאומרת, כשאני לחוץ משני צדדים, אני הולך לדרך שלישית. והדרך השלישית הייתה יצירת מגע
עם שני הצדדים וניסיון לעזור בהעברת תקשורת. ידעתי שהקשר שנוצר עם פוטין, קשר האמון, הוא יחסית מצרך נדיר. אמריקה לא ידעה לדבר כמו שצריך באותה תקופה, וגם היום אין תקשורת טובה, ובטח, אני לא חושב שהיה אף אחד אחר שהיה לו אמון של שני הצדדים, היה קצת ארדואן, אז זה דבר אחד. הדבר השני, קיבלתי כלל, המון עזרה הומניטרית, אבל לא מעבירים נשק. ואת הכל עשיתי תוך יידוע של פוטין. זאת אומרת, אמרתי לפוטין, אני הולך להקים בית חולים שדה בלבוב. איך אתה אומר את זה? אתה בשיחה? בשיחת טלפון. אני רוצה לידע אותך, אז הוא אמר, אם אתה נותן לי את המילה שהמקום הזה לא ישמש מסתור לנשק או לחיילים, לא יעשו בו שימוש צבאי, אז אין לי בעיה, ואני רק תעביר לי איפה זה, ואני אדאג לו להפציץ. זה עוד לפני הפגישה. אני חושב שכן. איך אתה חווה אותו בשיחות טלפון? באיזה אורות, בככה? לא באורות, לא באורות, מאוד ענייני. יש פה שני נרטיבים מאוד מאוד שונים. יש לו נרטיב ותפיסה שלמה, ולזלנסקי יש, ולמערב, בגדול, תפיסת המערב, זה שפוטין הוא אימפריאליסט, שרוצה להשתלט על עוד מקומות, פעם זה גיאורגיה, פעם זה פה, פעם זה שם. ואסור לתגמל את הבריון. ואם לא נעצור אותו באוקראינה, אז הוא ימשיך לפולין ולבלטיות. והתפיסה של פוטין מבטא, כבר באותה פגישה בסוצ'י, אבל ביתר סט פה, זה רגע, כשנפלה החומה, הגענו להסכם מול העולם, מול נאטו, שהם לא ירחיבו את נאטו, ובוודאי לא ייגעו במדינות החגורה שעוטפות את רוסיה. זאת אומרת, אל תביא לי את נאטו, שזה בגדול אויב שלי, או יריב שלי, ולמה אתם מכניסים את אוקראינה לנאטו? כן. זה סיפור הרבה יותר עמוק. אתה יודע, לאמריקאים, אני אפתח פה סוגריים, לאמריקאים יש תפיסה של מאות שנים, שנקראת דוקטרינת מונרו, שהתפיסה אומרת שההגמוניה על החלק המערבי של כדור הארץ, כן, על אמריקה הצפונית והדרומית, היא הגמוניה של ארצות הברית. כבר מלפני 200 שנה לא מוכנים שצרפת ובריטניה יהיו. אל תבואו לנו פה. וזו בעצם במידה מסוימת תפיסה של פוטין, אל תבואו לי פה. זה ה-backyard שלי. אני לא מתיימר לשפוט בין התפיסות, אני קודם כל דואג לאינטרס הלאומי הישראלי, ורציתי, ידעתי שאם אני לא אעשה פעולות אחרות, אז אני בסוף אאלץ להעביר נשק, ואז אני מסכן גם את היהודים וגם את ה... אז אמרתי, התקשרתי לאמריקאים, גם לבלינקן, גם לביידן, גם לסליבן, היועץ לביטחון לאומי, ואמרתי, תקשיבו, אני בשיח עם פוטין, ואני יכול לשמש צינור. מי שיזם במקור את הפנייה לפוטין היה זלנסקי. זלנסקי התקשר אליי, וביקש שאני אצור קשר עם פוטין. יש לי את הפרוטוקול של זה. בשביל מה? למה? כדי לעזור, כדי... תוך כדי לחימה כבר. כן, כן, המלחמה החלה, והוא במצוקה. עכשיו תזכור, בשלב הזה הוא יודע שימיו ספורים ברמה האישית, הולכים להרוג אותו. זה לא היה קשה להרוג אותו. לא היה קשה להרוג אותו. תזכור, היו דרישות של הרוסים, היה מה שנקרא דנאציפיקציה, שבמילים האחרות זה החלפת המנהיגות, ואני מניח שההבנה העולמית הייתה שמדובר על להרוג אותו, היה disarmament או פירוז, זאת אומרת, לרוקן את אוקראינה מנשק ומצבא, היו 5 או 6 דרישות בהתחלה. אז הוא פונה אליך, זלנסקי. אז הוא פונה אליי, אתה יכול לעזור לי. באותו זמן בדיוק הייתה פגישה שלי עם שולץ, הקנצלר החדש של גרמניה שהחליף את אנגלה מרקל, ושניהם מצוינים ומאוד שונים. שולץ הוא ממעט במילים, ולא שאנגלה היא איזה דברנית גדולה, אבל הוא... שאתה יושב איתו איפה בגרמניה?
לא, בירושלים. נכון, הוא בא לפה, כן. אז אנחנו נפגשים בפגישה ראשונה, והוא גם תחת מצוקה הרבה יותר קשה, כי יש את סוגיית הגז, והוא חושש לאנרגיה של גרמניה ולהשלכות, ובעצם אני מספר לו על השיחות שהיו לי עם פוטין, ופוטין אומר, תקשיב, אפשר להגיע פה להפסקת אש, ואז אני מתחיל שיחות הלוך חזור, פוטין, זלנסקי, פוטין, טלפון. שמה בערך קורה בשיחות? מה שקורה בשיחות... מה ההצעה שלך? מה שקורה בשיחות זה הדבר הבא. מתחילות לעבור טיוטות, נייר, דרכנו, ולא רק דרכנו, גם ישירות. הם יושבים בבלרוס, בעיר שנקראת גומל, יש 2 צוותי משא ומתן של רוסיה ואוקראינה, שכאילו העולם זלזל בזה, אבל ראיתי בזה דבר מאוד טוב, שהם יושבים ומדברים, ומעבירים, ואני מנסה למצוא פתרונות. עכשיו, אני יחסית מיומן מאוד במסעים ומתנים, עוד מהחיים העסקיים ומהפוליטיקה, ואני יודע להביא עסקאות, ופה, אני אגיד יותר מזה, אני גם מבין שאנחנו על זמן שאול, שיקרה, אני כל הזמן אמרתי, יקרה כפר כנא מתישהו, ואנחנו בחלום, מה זה כפר כנא? אני אסביר למאזינים. אסקלציה ביטחונית לא מתוכננת שחייבים... יקרה איזה אירוע קצה שיהרגו הרבה אזרחים, ואז כבר לא יהיה אפשר להגיע, זה יהיה מאוד קשה להגיע להפסקת אש. גם ככה היה מאוד קשה. אז קראתי לזה יקרה כפר כנא, הסברתי לאמריקאים, לא היה צעד שעשיתי בלי תיאום מלא עם ביידן, עם מקרו, עם בוריס ג'ונסון, שולץ, וכמובן עם זלנסקי, אבל חשוב לי לחדד. חשוב שיש סיכוי שתצליח? יש לי ויכוח על זה עם האמריקאים, עם בדיוק, אני חושב שהיה סיכוי, ואני אנמק, והם אומרים שלא היה סיכוי. אבל, זה 2 שאלות, האם היה סיכוי והאם היה ראוי? וגם אולי הם לא רצו שתצליח, יכול להיות? אז בוא תציג קודם את הפשרה שלך, עד כמה שאתה יכול להשיג, לפני שאתה מספר על הפגישה עצמה. אז בעצם, היו כמה סוגיות, בוא נגיד, הסוגיות המרכזיות, בפגישה עם פוטין, הוא נתן לי 2 ויתורים מאוד גדולים, שהיום זה כאילו מובן מאליו, אבל זה לא היה מובן... בפגישה הראשונה עם פוטין, לפני ה... לא, בפגישה... בשבת. בשבת. תכף נספר את זה, אבל רק נגיד, הוא ירד מדנאציפיקציה. קרי, מלחסל את זלנסקי. מה, הוא ממש אמר לך במילים האלה? אני על זה, בגלל שזה כל כך, זה הדבר הכי יקר, זה חיי מנהיג, וידעתי שזלנסקי תחת איום, הוא היה בבונקר שלא ידעו את מקומו, אז באיזשהו שלב, 3 שעות פנימה 4, אנחנו כבר מדלגים לתוך הפגישה, אני אומר לו, שמע, מה עם הסיפור הזה? אתה מתכוון להרוג? והוא אמר, אני לא ארוג את זלנסקי. ואז אמרתי לו, אני צריך להבין שאתה נותן לי את המילה שאתה לא הורג את זלנסקי. הוא אמר, אני לא הורג את זלנסקי. אחרי הפגישה, עוד באוטו, מהקרמלין לשדה התעופה, אני מתקשר לזלנסקי או בוואטסאפ או בטלגרם. לא פחד שהם יראו את זה? לא, אין לי בעיה, כי הייתי, לא, ההנחה היא שרואים, אוקיי, ההנחה שלי, מתקשר לזלנסקי ישירות, ואני אומר לו, תשמע, יצאתי מפגישה, הוא לא הולך להרוג אותך. הוא אומר לי, אתה בטוח? אמרתי, 100%, הוא לא הורג אותך. אחרי 2 שעתיים זלנסקי עלה למשרד שלו, עשה סרט סלפי כזה מתוך הלשכה, אני לא מפחד והכל. מכל מקום, זה היה ויתור אחד. הוויתור השני, הוא ירד מפירוז אוקראינה. גם זלנסקי עשה ויתור מאוד גדול באותה שבת. אני חושב שאנחנו מדברים על השבת השנייה אחרי פרוץ המלחמה. היה פרוץ המלחמה, היה יום חמישי או משהו כזה, הייתה שבת הבאה, הייתי במוסקבה, וזלנסקי ירד מהצטרפות לנאטו, הוא אמר, אני מוותר על זה. אלה צעדים אדירים של כל צעד,
אדירים, ויתורים מאוד גדולים, המלחמה כולה קרתה בגלל הדרישה להיכנס לנאטו, ובא זלנסקי ואומר, אני יורד מזה. ואז מה שנשאר, הרבה, היו בגדול, הסוגיה הכי מורכבת היא הסוגיה הטריטוריאלית, של דונבאס ושל האי קרימיה, וגם של המסדרון שהתחיל להיווצר בין השניים, כן, באזור מריופול. והנושא השני היה איך אוקראינה תגן על עצמה, ומה שנקרא ערבויות. אוקראינה דרשה מרוסיה לאפשר לה לקבל ערבויות ביטחוניות מאמריקה, מצרפת, מכל הגדולים. והיה ויכוח, כי מבחינת רוסיה, ערבות זה ברית, זה לא שונה מהותית מנאטו. ופה הבאתי את הניסיון שלי, וחשבתי על זה המון, ואמרתי, הם עושים משא ומתן שהוא לא כל כך הגיוני, כי הם נושאים ונותנים על משהו שאין להם. יש בדיחה מפורסמת על אחד שמנסה למכור את גשר ברוקלין לאנשים שעוברים שם. היה אדם כזה, היה אדם לפני 100 שנה שמחר, אין להם את גשר ברוקלין, ואת זה אמרתי, כי אמריקה תיתן לכם ערבות, היא עכשיו תתחייב שעוד 7 שנים, אם רוסיה תפר משהו, היא תשלח חיילים אחרי שהיא יצאה מאפגניסטן והכל. אז אמרתי, ולודומיר, זה לא יקרה. אתה לא תקבל ערבויות, אז למה אתה נושא ונותן, ואז הצעתי מודל אחר, קראתי לזה המודל הישראלי. לנו אין ערבויות. אמרתי לו, אני במדינת ישראל, ראש ממשלת ישראל, אין לנו ערבויות מאף אחד. אם מחר מישהו פולש, אף אחד לא הבטיח, ואף אחד גם לא יבוא להציל אותנו. מה יש לנו? יש לנו כוח צבאי עצמאי, חזק, שיודע להגן על עצמו. אז בואו נרד מכל סוגיית הערבויות, ונדבר על הפרמטרים לבניית כוח צבאי, איזה סוגי נשק, כמה קצינים, כמה חיילים, איזה מטוסים, כן? כי רוסיה לא רוצה שאוקראינה, זאת אומרת, וזה היה די פריצת דרך תפיסתית, שהייתה מקובלת על שניהם, שוב, לקח זמן, ואז אתה כבר מדבר, איזה טילים, אלה טילים התקפיים, למה אתה צריך טיל כזה, זה... הסוגיה הטריטוריאלית היא, ותזכור, אנחנו טרום אירוע כפר קנה, טרום בוצ'ה. כן. סוף היה את בוצ'ה, שברגע שבוצ'ה קרתה, ההרג שם, אמרתי, נגמר העניין. כן. וגם שם ראיתי פתרונות, אני מעדיף לא לפרט אותם, הם בעיקר כרוכים בדחיית הוויכוח ב-99 שנים. זאת אומרת, כל מיני פתרונות כאלה באמצע. כמו שאמר דוד אבידן, כל דבר לוקח זמן, והזמן לוקח כל דבר. כן, לקבע, כי אבל מה וידעתי מהסבבים שלנו בארץ, מול עזה, מול חיזבאללה, אני יודע כמה קשה זה להגיע להפסקת אש. למה הקושי? כרגיל, בגלל פוליטיקה פנימית של כל צד. כל צד לא יכול לבוא ולראות כנכנע, או כמפסיד, או כחלש. אז זלנסקי, אחרי שהוא יצא למלחמה, או לא יצא, זלנסקי, אחרי חטף מלחמה כזאת גדולה, אז הוא יוותר, והוא... אגב, יש דברים שפוטין אומר לך, שאתה רואה שהוא פרגמטי, שאומר, תראה... הוא היה מאוד פרגמטי, וגם זלנסקי היה... זאת אומרת, לא משיחי כזה, לא. תן לי דוגמה לפרגמטיזם. דוגמה לפרגמטיזם, שוב, אני לא אחשוף מרכיבים שלא ראוי לחשוף, אבל הוא לגמרי הבין את האילוצים הפוליטיים של זלנסקי. וגם זלנסקי היה פרגמטי, יש תמיד שלב, זה לא מתחיל מיד, יש לקלף את הבצל, כי בכל משא ומתן, כל צד בא עם מה שנקרא posturing, בא ונעמד ואומר, אני אקרא אותם, זה בסדר, אוקיי. זה שלב שאתה לא יכול לדלג עליו, אבל ברגע שאתה אומר, אני מבין, ואתה מבין את המצוקות, אז לאט לאט אתה יכול להגיע ללוז העניין. בוא ננסה רגע לחזור לתיאור כרונולוגי, אתה טס בשבת, אז מה שקורה...
בנקודה הזאת שזה משהו, גם מצד אחד זה מאוד מראה, זה מאוד האופי שלך, לחתור לשם, להגיע לשם, כי יש בזה משהו מופרך פתאום, מה אתה מגיע בעצם מלחמה, זה אתה הולך כאילו, תראה, אני מבין באותו שלב שאין מישהו אחר שיעשה תיווך. מדהים. אין. אבל זה כן שם אותך בלבל מאוד גבוה של התעסקות עולמית, כלומר, אתה פתאום הופך להיות איש שכל העולם מדבר בו, עם איזה תפקיד היסטורי, ובתפיסה שלך, אתה אומר, אחר כך נבין האם באמת זה נכון, ולמה זה לא יצליח, אבל אתה אומר, יש סיכוי שעכשיו יש לנו חלון זמן, אנחנו מונעים מה שאנחנו רואים עכשיו, מיליוני פליטים, הרוגים, מדינה שנחרבת, וזה ממש בידי הדבר, כאילו. אני נזהר. כמה אחוזים נתת לזה? 50%. והיה 50%? כן, היה לדעתי. והכל מיד אחרי שיחה עם פוטין. פוטין מסכים לקבל אותך? אומר בו? כן, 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 הוא אומר בו, והוא יכל, זאת אומרת, זה נקבע לשבת, למרות שניסינו לשנות, זה נקבע לשבת. מבחינתי אין דילמה, זה פיקוח נפש, גם ברמה עולמית, גם ברמה, תזכור שאני כל הזמן, כל הפעילות הזאת לגמרי מגוננת על ישראל מפני לחצים שיכולים לפגוע בנו. במקום להסתבך ולהיות או איתם, אתה מתווך, ואז אתה בעצם אקס-טריטוריה. בדיוק, דרך שלישית. חשבת על זה? כן, כן, כן. זה חלק מהמניע. זה לחשוב מחוץ לקופסה. אני לא פה, אני לא יכול, כי אני... נכון, כי אם אני אתפוס צד, אז אני לא יכול להיות מתווך הוגן. למה זה לא הצליח? רגע, ואז אנחנו נוסעים בסודיות מוחלטת, במטוס מצ'וקמק מישראל, דרך האזור של הקזחים, הסטנים שם, וכי אי אפשר היה לטוס מעל, היה משחור דרך מאוד ארוכה, ובדרך מתפללים ועושים קידוש, מאוד מרגש. זה מאוד מרגש, היה גם מאוד צפוף, כי היה מטוס, לא מטוס פרטי כזה ששכרנו. מי מארגן את הנסיעה? המוסד? נדמה לי שהמוסד יחד עם חולטה, ומסכנים, כל כאילו החבר'ה שלי יושבים זה לא נוח שם, אנחנו כולנו מאוד מאוד צפופים, ונוחתים בשדה התעופה במוסקבה, ומקבלים את פנינו כמה בכירים, ונוסעים לקרמלין. אגב, פעם ראשונה שאני ברוסיה, חוץ צ'וצ'י, אבל במוסקבה פעם ראשונה, היה יום קר כזה, אני חושב שירד גשם בחוץ, ואני רואה את הקרמלין, מגיע לאזור המתנה ענק כזה, ואני מתכנן בראש את המהלכים, ושכחתי לומר, בינתיים אני לומד לעומק הכל, את ההיסטוריה, קורא ספר על ההיסטוריה של אוקראינה ורוסיה, כדי להבין, מתייעץ עם מנהיגים מעבר שעסקו בזה. בסדר? מתייעץ, מביא אליי מומחים רוסיים, מומחים למשא ומתן, זאת אומרת, כי כשאתה נכנס למשהו, והכרתי את השם של כל כפר בדונבאס, ואת ההיסטוריה, ומה היה ב-2014, ומה היה ב-2009, ומה היה לאורך כל השנים, כי אתה לא יכול לבוא באמצע הסיפור, זה גם מאוד משמעותי בשביל האמינות מול המנהיגים, שהם יבינו, אני חושב שהם צריכים להבין שאתה מבין אותם. אתה לא חייב, אתה לא מסכים להם, אתה מבין. ואז המתנו בחוץ, היו שם קערות עם שוקולדים ועוגות, וכן, אני בהחלט נהניתי מהעוגות האלה. נדמה לי שראו את זה עליי, הייתה תקופה, כן. ואז נכנסתי לפוטין, תזכור, אנחנו בשיא הקורונה גם, אז ישבנו בקצוות של שולחן. היה לו חרדת קורונה, נכון? לא יודע. לא יודע, 20 מטר הוא לקח. היה מרחק, והיה לידי מיקרופון כזה וספיקר. גם אלקין נראה עם קורונה כזה. ואלקין ישב, היה את המתורגמן הרוסי, ואלקין ישבו בערך 10 מטר, די רחוק מהשולחן שלנו, ותרגמו, והתחלנו לדבר. ואני כל פעם הבנתי
מה הצרכים היסודיים של כל צד. שוב, לקח בהתחלה את השלבים הראשונים, ויש כמובן דברים שאני לא אפרט, אני רק אומר דברים שאפשר לספר, אגב, דומני שזו פעם ראשונה שאני מספר את זה. וכשאתה מקלף, אני הייתי תחת הרושם ששני הצדדים רוצים הפסקת אש, מאוד. ובעצם, כמו שאמרתי, באותו אירוע, שם, בשולחן הזה, פוטין נותן שני ויתורים גדולים מאוד ביחס לדרישות המקוריות, הוא יורד מדיסארמנט, מפירוז, והוא יורד מדנאציפיקציה, קרי, שאלה, ואני אומר לעצמי, אוקיי, וואו, יש פה תזוזה אדירה, ואחר כך... זאת אומרת, הוא לא להוט להילחם בכל מחיר. לא, הוא באמת יש לו מטרות להשיג. אני אומר מה ההתרשמות שלי, כן? אני צריך להיזהר, תמיד יש יכולות להיות הצגות וכאלה, אבל אני מתאר איך אני ראיתי את זה, ויצאתי מאוד אופטימי, כי הוא מוותר על ההצטרפות לנאטו, שזאת סיבת הפלישה. פוטין אמר, רק תגידו שאתם לא מצטרפים לנאטו, ואני לא אפלוש. והוא מוותר על שני הדברים, ואז באמת מתחיל המס, אז אני מעדכן את כולם, אחד אחרי השני. אתה נוסע לגרמניה, נכון? משם אני נוסע לגרמניה, נוחת בגרמניה, פעם ראשונה שלי בגרמניה, אני הקפדתי כל ימיי לא להגיע לגרמניה, זה היה משהו עקרוני בגלל השואה, כמובן אני לא מאשים את העם הגרמני של היום, ומגיע ללשכה של שולץ, מגיע יחד עם שמרית, שהיא היועצת המדינית, עשתה עבודה מעולה, באמת עבודה מעולה לאורך הדרך, אני חייב להגיד, גם היא וגם אייל חולטה, כל הזמן היו סקפטים, אמרו, מה אתה עושה, זה חכה, לאט, מה... צריך להגיד, אנשים צעירים, שניהם. שלושתכם. כן, לא כאלה צעירים, הם בשנות ה-40. זה לא אנשים נשיבים עם איזה רקע מדיני ומיליוני סכסוכים. כן, אבל שניהם אנשים מאוד אינטליגנטים, מאוד מנוסים, ושניהם חושבים שאני מתקדם מהר מדי. ואני חלוק עליהם, ואני מכריע שאנחנו נעשה את זה. למה חשוב לנסוע לגרמניה? לגרמניה, כי גרמניה היא השחקנית, היא וצרפת השחקנים המשמעותיים ביותר באירופה, וכדי להביא להסכם, כולם צריכים לעשות דברים, יש המון דברים שצריך לעשות, אז נסעתי אליו, אכלנו ארוחת ערב, הם הביאו לי אוכל כשר, וישבנו עם היועץ לביטחון לאומי שלו, ואנחנו, מהשדה תעופה הקפיצו אותנו מסוק, זה היה לי מוזר לטוס מעל ברלין עם מסוק, אבל בסך הכל, בכל הנסיעות, כל פעם גיבשתי לעצמי, רשמתי את מה היה בדיוק, כי בזמן אמת לא יכולתי לרשום, רשמתי מעין פרוטוקול של מה היה, ואז מה הצעדים הבאים, בסוף מה המחלוקות במשא ומתן, ומה צריך מכל אחד. משם אני חושב שביחד אפילו, אבל אני לא בטוח, עדכנו את האמריקאים, ואת מקרון. מה זה אמריקאים? ביידן עצמו או ש... לא, הפעם, זה היה בדרך כלל מול היועץ לביטחון לאומי, ג'ייק סליבן, לפעמים מול ביידן, לפעמים מול בלינקן, הם מאוד הדוקים שם, ובוריס ג'ונסון. עכשיו, אתה יודע, היו, כל מנהיג והדרך שלו, בוריס היה, בוא נגיד, אפשר לחלק ספקטרום של מנהיגים, מי יותר נוטה לקו של עכשיו צריך להילחם בפוטין. כי הוא הרע ואסור לתגמל את הרעים. נכון. ומי אומר, אבל עזוב יש מלחמה, ואז מלחמה כולם מפסידים. נכון, ובוא נגיד, בוריס ג'ונסון היה מאוד בקו התקיף, הייתי אומר שמקרון ושולץ היו בקו היותר פרגמטי נקרא לזה, וביידן גם וגם, וזהו, ואז אני חוזר לארץ ומתחיל מרתון מסע ומתן של טיוטות. עכשיו, הלשכה שלך מטפלת בזה? זאת אומרת, זה לא משרד החוץ גם, זה ממש... לא, הלשכה, המל"ל. המל"ל, ואני את הכל עושה מול, גם מול המל"ל וגם מול, יחד עם שמרית, אני מעדכן... זה גוף שאתה מחזיק ממנו, המל"ל?
זה מה שאתה עושה ממנו. כן, התשובה הקצרה היא כן, המל"ל, יאמר לזכותו של נתניהו, הוא בשנותיו בנה את המל"ל בצורה מאוד יפה, זה גוף מצוין, שתומך בראש הממשלה, וצריך לדווח לראש הממשלה, וגוף מטה מצוין. המל"ל, כדי לעזור לה, זה המועצה לביטחון לאומי, מבחינתי, מה אני רוצה מהמל"ל? שני דברים. אחד, אני רוצה שהוא יגיד לי מה צריך להיות ברדאר שלי, איזה דברים אני צריך לשים להם לב, כי העולם הוא מאוד... ודבר שני, לעשות עבודת מטה. אתה רוצה לעשות משהו, תמיד יש השלכות. אתה לא יכול לשלוף. אתה לא יכול לשלוף. אם מישהו מוותר פה, אז המדינה הזאת תצא, ואז ההוא מתעקש. אתה יודע, הירדנים ביקשו ממני לאשר הכנסת קוראן להר הבית. אין לי מושג, זה טוב, זה לא טוב, מה ההיסטוריה? אז אני אף פעם לא אומר כן על המקום, אני אומר, אני אלמד את זה, ואני אחזור אליכם תשובה, אני חושב שכולם צריכים לנהוג בצורה כזאת, לא לתת תשובות על המקום, למרות שאתה מאוד רוצה למצוא חן. כן. הכי כיף להגיד לזה, בטח, באהבה, אז אתה חוזר, היה ביקור טוב, הוא מלווה אותך לאוטו. כן, כן, אז אני מאוד מאוד זהיר, לקחת נשימה, להגיד... אגב, גם ביבי זהיר בדברים. כן, כן, מאוד זהיר. אגב, שמתי לב שביבי, לאורך כל המשבר רוסיה-אוקראינה, הוא לא תקף אותי על זה. מעניין. אני חושב שהוא הבין שניהלנו מדיניות מאוד חכמה בעיניי, מאוד מתוחכמת. הלך הלוך חזור והכל, ואז נגיד את זה בצורה הרחבה, אני חושב שהייתה החלטה של המערב לגיטימית, שכרגע צריך להמשיך להכות בפוטין ולא להגיע. אבל מה זה להכות בפוטין? פוטין ניקה באוקראינה, לא? שנייה, לא, בסדר, אבל שאל מול, זאת אומרת, הגישה היותר תקיפה, אני אגיד לך משהו, אני לא יודע להגיד שהם שגו. כי אתה אומר, אולי בריונים אחרים בעולם היו רואים... העמדה שלי באותו הזמן, בעניין הזה זה לא אינטרס לאומי ישראלי. כן. בשונה מקונסוליה או איראן, שאני דואג לישראל, עומד חזק פה, אין לי say, אני בסך הכל מוציא לפועל ומתווך, אבל הכתובת שלי זה אמריקה בעניין הזה, ואני לא פועל על דעת עצמי. כל פעולה שעשיתי הייתה מתואמת לפרטי פרטים, גם עם ארצות הברית, גם עם גרמניה, גם עם צרפת. אז הם בעצם חדלו את זה? בגדול, כן, בגדול הם חדלו את זה, ובאותו זמן חשבתי שהם שוגים. בדיעבד, מוקדם לדעת. היתרונות והחסרונות. החיסרון של התמשכות המלחמה, זה הפגיעה הקשה בחיי אדם, באוקראינה וברוסיה. זה פגיעה מאוד קשה באוקראינה עצמה, במדינה, התשתיות שם צריך יהיה לעשות תוכנית שיקום מאוד גדולה, מעין תוכנית מרשל. הפגיעה בייצוא חיטה ומזון למזרח התיכון, אם כי זה טופל חלקית לאחרונה, העליית מחירי האנרגיה, מה שיוצר לחצים כבדים על דמוקרטיות, אל מול זה... וגם הגירה, לא? גם לחץ, אם יהיה רעב באפריקה, אנחנו נראה הגירה לאירופה, מה שיסכן את אירופה. לעומת זאת, ואני לא אומר את זה בציניות, לעומת זאת, יש פה אמירה, לראשונה אחרי המון שנים, הנשיא ביידן השכיל לייצר אליינס שכזה, אל מול תוקפן בתפיסה הכללית, וזה מקרין גם על זירות אחרות, כמו סין, טיואן, ויש לזה השלכות. לכן מוקדם לדעת. אני לא אומר פה, יש לי טענה אחת, והדבר השני אני לא טוען. אני טוען שבסבירות לא רעה אפשר היה להגיע. אם הם לא חודלים את זה? אם הם לא חודלים, לא בטוח. אבל אני לא טוען שזה היה נכון. בזמן אמת חשבתי שנכון להגיע להפסקת אש. עכשיו, אני לא יודע להגיד. אולי באמת זה היה מתגמל את הבריון בצורה מהירה מדי. יכול להיות שהיה משדר מסרים לא נכונים למקומות אחרים. מדינאות זה דבר מאוד מאוד מורכב, ויש גם דברים שאני לא רוצה לפרט פה, למה יכול להיות שזה היה נכון או לא נכון. גם בהיבט של ישראל.
מהרבה היבטים. אבל ככה או ככה, אני מאוד גאה, ניג'זתי בצורה בלתי רגילה, שנקים בית חולים שדה בלבוב, ולא הבינו מה אני רוצה בהתחלה, ואז משרד החוץ לקח את זה, יאיר לפיד לקח את זה בצורה מאוד רצינית, יחד עם ניצן, והקימו את זה, זו הייתה גאווה מאוד גדולה, אנחנו עוזרים, ואני אגיד עוד משהו, לגיטימי לגמרי שנתניהו נכנס לתפקידו עכשיו, עם נתונים שונים מאוד ממה שהיה לפני 10 חודשים, ויגבש מדיניות אחרת. לא חייבים להיצמד למדיניות, המדיניות הייתה נכונה, הובילה את ישראל בביטחה 10 חודשים למקום הטוב הזה, ועכשיו כל שינוי הוא לגיטימי. מדהים. יאללה, זה אירוע, לי אישית קשה פשוט לקלוט את כאילו, עד כמה כל הסיפור שסיפרת לי, קשור לאופי האישי שלך, זאת אומרת, הדבר הזה שאתה פתאום הולך ובין העולם, זה קשור לאיזה משהו באישיות שלך, או שזה באמת סיטואציה, כל מנהיג ישראלי היה מגיע למצב הזה? לא, בוודאי שזה קשור לאישיות. בכללי, יש לי חוק חיים, במקום שאין איש, תהיה איש, זאת אומרת, במקום שאין אנשים, תיקח אחריות, תמיד, מה זאת אומרת, מהמסלול בסיירת מטכ"ל, אם אנחנו בניווט צוות וכולם מבורברים, אז אני מנסה לקחת אחריות, גם אם אני לא בטוח בתוצאה, תמיד. אתה מעדיף לעשות. כן, מאוד חותר למגע ואקטיבי, לאורך כל החיים. החברה שלי הייתה במשבר, לא הצלחנו, אז לקחת אחריות, לא לשבת ולקטר, אלא לשנות את המציאות, לעצב את המציאות. אני מודה שפה זה באמת בקנה מידה הכי גבוה שיכול להיות וכולי. אני לא מקבל את הציניות שהייתה כלפי המהלך, כבר היינו זה היה אירוע אמת. כן, היינו בטיוטה מספר 17, 18. אתה בכתב שלך כתבת את הטיוטה? לא. איך זה לא דלף כלום? כי לא נתנו לזה לדלוף. עד עכשיו הטיוטה לא... לך יש אותה? וזה ממש, אתה יודע, בעורכי דין יודעים על מה אני מדבר. יש חוזה, אתה שולח, אתה עושה עקוב אחריי, אז הוא עושה צבע כחול, אחר כך עקוב אחריי, לעקוב אחריי זה סגול, וממש עבר, והתחלנו לזוז, הדברים זזו יפה. יש לי שאלה, האם יכול להיות, ואני, אתה יודע, שנינו חולקים את אותה, אני חושב שאתה טיפה יותר ימני ממני, אבל עדיין אנחנו שנינו, האם יכול להיות שיש כאלה שמסתכלים גם על הסכסוך שלנו, בכזה קור רוח כמו שאתה, הסתכלת על זה והחלת להציע פתרונות מאוד פרגמטיים, אתה מבין? ואנחנו בתוך העניין, זאת אומרת, אני חווה את החוויה שאתה יודע, אנחנו באמת צבא הגנה לישראל, אנחנו מגנים על חיינו, כן. באזור ש... אני חושב שזה מצב שונה מאוד, אני חושב שברמה הכי עמוקה, אין לנו פרטנר, והצד השני מגדל תמיד עוד דור שהוא לא פרטנר, כי הנושא של החינוך, של הדור הפלסטיני הצעיר לשנאת ישראל, זה לעולם לא ייגמר אם הם לא ישנו את זה. זאת אומרת, אתה צריך מתישהו לקטוע את השרשרת. אתה דיברת עם אבו מאזן פעם? לא. ואני סירבתי לדבר עם אבו מאזן, אני אסביר לך מה הייתה האסטרטגיה שלי מול הפלסטין. גנץ דיבר אותו כשר ביטחון שלך? כן, כן, ואני אישרתי את זה. לא, אישרתי את זה. אבו מאזן, הוא פועל כאויב כשהוא אחד, מעודד בצורה אקטיבית באמצעות תשלומים למחבלים, בתעריף של רצחת קיבלת, רצחת יותר קיבלת יותר. זה דבר לא יאמן. יש ממש תעריף, זה בעצם לפי כמה שנים אתה בכלא, השנים בכלא מבטאות את חומרת העבירה, אז יש אפילו תעריף ירושלים. אם רצחת בירושלים, אתה מקבל בונוס. וזה ממש מרכיב קריטי. והדבר השני, הוא רודף אחרינו, מנסה לרדוף אחרינו בבית הדין הבינלאומי בהאג, אז אני לא מוכן. מי שמאיים עליי, אז למה הסכמת שגנץ ידבר איתו? בין השאר, בגלל שאנחנו ממשלה פריטטית, אני ידעתי את מגבלות הכוח שלי, זה היה מאוד חשוב לו, ובהתחלה בלמתי את זה, ואז אמרתי בסדר. מה אתה חושב על גנץ?
אני מאוד מחבב את בני, הוא איש אוהב ישראל, אני רק אגיד את הדברים הטובים כמובן, הוא הקדיש את החיים שלו לביטחון ישראל, והוא איש מיושב ואחראי וממלכתי באמת. כן. מי היה ההפתעה שלך מהצד השני, מהשמאל שעבדת איתו ואמרת, וואו, איך יכולתי, הדמוניזציה שאנחנו עושים אחד לשני, איזה איש, איך אנחנו עובדים יחד יפה? האמת שכולם, פה אני לוקח קרדיט, אבל לא רק, השכלנו לייצר אווירת רוח טובה. נגיד, עם ניצן הורוביץ עבדת צמוד מאוד. מה זה, עם ניצן עבדתי צמוד מאוד. הייתם אויבים, הייתם זה, כן, הוא הדתה. ושוב, אני לקחתי עם פינצטה רבע אמירה שהוא אמר לפני שנים, ומה שאגב, גם לי עשו את זה, כן? כן. הפכו אותך לאחד שרוצה לעשות הדתה. כן, כן, וזה בן אדם שאוהב את המדינה, חלוק, אנחנו באמת חלוקים כלכלית, הוא בצד הסוציאליסטי נקרא לזה, ואני בצד של שוק חופשי, מדינית, כל זווית שהיא, עבדנו מצוין ביחד, והשכלנו, הבנו שאנחנו צריכים לשתף פעולה. הצלחתם לייצר גם מירב מיכאלי, שוב, אנחנו חלוקים על הרבה דברים. אני אגיד משהו שקרה לי, ואז, אני שמתי לב על עצמי, שברגע שמישהו שאתה מפחד ממנו, והוא בצד השני, עובד איתך, אז המון דברים אתה פתאום רואה בעין יותר טובה, ואומר, טוב, זה בסדר, זה הוא חייב לה באיזה, ואז אתה אומר, רגע אחד, זה המבט הנכון, לא הפחד, זאת אומרת... לגמרי, לצאת מהקונחייה, ואתה מגיע להישגים יוצאים מן הכלל, ואתה גם, היו פעולות שהיו להם מאוד קשות. סך הכל, בסוף הממשלה פעלה פחות או יותר כמו שאמרתי, זאת אומרת, הייתה במדיניות לאומית, בנינו ביהודה ושומרון בנייה רחבה, והגענו להסדר אביתר, חצי דרך, זאת אומרת, נשארה נוכחות במקום, אבל לא אזרחית, ועם תהליך. דברים שמאוד לא מצאו חן בעיניהם, מכאן אנחנו אישרנו 14 יישובים בנגב, זה יהוד הנגב, ציונות, לזימי כזאת, אחת שבאמת כל הזמן... בוא אני אספר לך סיפור על לזימי, סיפור... שהיא חברת כנסת של... נעמה לזימי היא חברת כנסת בעבודה. כן, אבל כאילו הייתה איזה סמל, איזה שמאל רדיקלי, פרוגרסיבי וכו'. איזה אדם מהשמאל שהיה כאילו דמון וכו', פתאום באת לו לעבוד ואמרת, וואו, כאילו מה, איזה איש מקסים. האמת שכולם, גם ניצן הורוביץ, היה מבחינתי, כולם, אני אתן לך סיפור נורא מצחיק. באחת הלילות הארוכים, הלילות הלבנים בכנסת, שאתה נשאר עד 5 בבוקר להצבעות, פתאום מגיעות אליי חברת הכנסת נעמה לזימי, שהיא שמאל, מה שנקרא, עמוק מעבודה, וחברת הכנסת גבי לסקי, השם ישמור, שהיא נחשבת עורכת הדין של לא יודע, של המחבלים, שהיא פעילה שם. בדימוי, כאילו ממש סמל הרוע מבחינתנו. נאורות, אנחנו מאוד מבקשות לדבר איתך, ואני אומר לעצמי, מה עכשיו אני צריך את הדבר הזה, יאללה, עם... תבקש איזה, להכניס סלולרי לאיזה מישהו. כן, או מה שאני הרבה פעמים בדברים האלה מפנה לאחד העוזרים, אבל באו, ביקשו כל כך יפה, אמרתי, אתם יודעות מה, בהפסקה הבאה, אחרי ההצבעה תבואו, והם באו אליי ללשכה בכנסת, מתיישבות, ואני כבר אומר, מה הן רוצות, לא יודע מה, להקים עיר לפלסטינים בפתח תקווה או משהו, והן אומרות, תשמע, יש מצוקה קשה לתושבי גבעת עמל, שנפגעו בגלל תוכנית עירונית, והעסק תקוע ומגיע להם פיצויים, ועכשיו אני לא בקיא בזה, אבל זה היה הרגע שאמרתי לעצמי, תראה איך היה לך דעה קדומה, שהכל יהיה עכשיו מחבלים, לא מחבלים, הם בסך הכל רוצות לעשות טוב, אין לי מושג, זה נכון, לא נכון, והתחלנו לטפל בזה, אבל תבין שזה היה מנת חלקנו, וזה היה יפהפה. החיים בממשלה היו אפילו רגעים מרגשים, לא מעט רגעים
פשוט מרגשים, שאנחנו מעבירים את החוק שנותן תקצוב לילדים עם אוטיזם, כשאנחנו, ועם מוגבלויות, כשאנחנו מתחילים לטפל בהסדרה בנגב, כמו שצריך, כדי שהבדואים לא יתפסו את כל הנגב, אלא נעביר. כשאנחנו מקימים יישובים בנגב, יישובים יהודים, עיר חרדית בנגב, אין סוף דברים, מורידים חסמי יבוא. הממשלה הייתה, לא יצא לנו בשעתיים האחרונות להגיד את זה, ממשלה ביצועיסטית ממדרגה ראשונה. הייתה גם תחושה של דירקטוריון כזה. בקטע טוב. כן, ממשלה... כי הייתם שווים כזה. כן, ובגלל, אני חושב שהרוח שהנחלתי של, אל תביאו אידיאולוגיה לפה. ואתם לא צריכים לוותר על האידיאולוגיה שלכם. אף אחד, רק לא להתעסק בזה כל היום. הממשלה הזאת לא תפתור את הבעיה הפלסטינית, עזבו את זה. וזה החידוש הגדול ממש, נכון. לדעתי, אם אנחנו רגע מדברים. קראתי לזה כלל ה-70-70, כן. נתעסק ב-70% שאנחנו מסכימים, וכמה שפחות נתעסק בחלק שלא מסכימים, למרות שהרבה כן. פעמים זה בא לפתריך, בא על כורכך. אז אני רק רוצה להגיד, כי באמת, לדעתי, כשיבדקו, אתה יודע, בהיסטורית, אתה יודע, זה היה שנה פלוס, יש דברים שעשיתם עם איראן, אולי תסביר יותר, אתה אומר שממש היה איזה שינוי והכל, אבל אני חושב שזה היה הבלחה, רגע, חלון, הצצה, לעובדה שאפשר באמת לעבוד ביחד. אני תמיד מרגיש שאני יכול, כשאני בא לכתוב את הטור, אני יכול לכתוב על משהו בקונפליקט, אבל יש פשוט מספיק אנשים שמתעסקים בזה, בלהגדיר אותו, בלהעמיק אותו, ואני יכול להעיר עין על משהו טוב שקורה. אני יכול עכשיו לכתוב על התקרית בכביש שהייתה עכשיו, היה מישהו עם קסדה, אבל יש 4 תורמי כליה שעלו לאיזה פסגה כדי להוכיח שהם יכולים, ואני יכול גם לספר עליהם. והתחושה שלי שאת הסיפור שלהם משום מה אנחנו מזניחים, ואנחנו התמכרנו לספר רק על הסיפור של הקסדה בכביש, ואז זה יוצר מצב שכולם נוסעים בכביש בטוחים שכולם סביבם אויבים, אבל האמת היא שאם אתה עוצר, אם הגלגל שלך מתפנצ'ר בישראל, אנשים עוצרים לתקן לך את הפנצ'ר. זה דבר שיש בישראל. אגב, גם ערבים וגם יהודים, וכאחד שלא יודע לתקן פנצ'ר, אז אני אומר לך שזה כאילו דברים שקרו לי. וזה היה, זה מה שאני חוויתי בקואליציה הזאת. אני יודע שלצד זה, יש אנשים שאתה ואני באים מהמחנה שלהם, שחוו חוויה אחרת. זה כאילו, הם באמת חוו 1.5 שנה קשות, בתפיסה שלהם היה האויב הערבי הרים ראש. אני יודע שהם חוו, ואני לא מבטל את זה, אני לא מזלזל במה שהם, בחוויה שלהם, וכנראה, הניסיון הבא יצטרך להיות אחרת. תגיד לי, אתה איך? כדי שלא תהיה את החוויה הזאת. אבל את הדבר הזה, שאתה יושב עם ניצן הורוביץ, ואתם באמת מצליחים לשתף פעולה בזה, את זה כבר לא ייקחו לנו. כן, והבן אדם אוהב את המדינה. הבן אדם אוהב את המדינה. אני חושב שרבות מעמדותיו מוטעות לגמרי, והוא חושב שעמדותיי מוטעות לגמרי, אבל אז מה? אתה יודע, אחד הרגעים היפים, דווקא בקורונה היה שהתגבשו קואליציות חוצי ימין-שמאל. הרי יש את כל לא ניכנס לעולם הזה של הקורונה, אבל... מתנגדי חיסונים בעצם, ועם הזמן, ועבדתי על זה ממש במאמץ אקטיבי, לטפח את הענייניות. ופשוט לבוא ולעשות עבודה. ששרת כלכלה תעשה עבודה, ותוריד חסמים, ששר הרווחה יטפל, כל אחד יתעסק, והייתה רמה כל כך גבוהה של ענייניות, ועבודה למען הציבור. תן לי עכשיו עשור של ממשלות שמתעסקות בחיים עצמם, וכמובן בביטחון, באיראן והכל, אבל קח את חוק האפליה, שבעת הקמת הממשלה דובר בחוק הזה רבות עכשיו. זה כל כך, עזוב אם נכון, לא נכון, זה כל כך אירוע קצה שולי, אז מספרים שהיה בבאר שבע איזה בית דפוס שכפו עליו להדפיס את רוב הבעיות בחיים, אפשר לפתור, אם אנחנו קצת יותר עגולים, לא מחדדים עמדות כל היום, נורא קל לחדד עמדות, ואני אגיד עוד משהו, אם יש ציור מנקודות, יש כאלה ציורים מנקודות, יש המון נקודות במציאות שלנו, והרוב הן נורמליות וטובות, ויש נקודות קצה. אז הבחירה שלנו, האם אנחנו עכשיו בכוח הולכים בדיוק לסוגיית בניית רכבת בשבת, ומרימים את זה כאירוע, אנחנו מתעסקים בבעיות באמת, שזה יוקר המחיה, זה הפשיעה בחברה הערבית, הדברים הגדולים באמת, זה בחירה שלנו, ויש את האנשים הקטנים,
שכל הזמן, כל מה שהם עושים, כשהם רואים שאנחנו דווקא מצליחים, הם מיד באים עם פינצטה ואומרים, ני. הוא עשה ככה, אמר לפני 13 שנה ככה, ולכן הוא מחבל. לא. צילמתי מחוברים עם גדעון לוי, וזה באמת, כאילו, אם תביא מישהו שזה לא רק קשה לי, לפעמים כואב לי לקרוא את הדברים שלו, אני תופס, אתה יודע, והתחלנו לצלם, והייתי מאוד חשדן כלפיו, אמרתי, עם כל הכבוד לרצון שלי לדבר וזה, איתו באמת קשה לי, זה ממש שוחר ישראל וכו', ואז יצא לנו איזו שיחה, אתה יודע, צילומים, ודיברנו פתאום, יש ילדים באותו גיל, על איזה משהו של הורים, משבר מול ילד והכל, ואז אמרתי, רגע אחד, אבל המכנה המשותף הזה, ששנינו אבות לילד באותו גיל התבגרות, הוא אדיר. הרי מה אני אבא, אני באמת כל היום מתעסק באפליה ובאיזה אחד שיוציאו לו את העין באיזה הפגנה, זה כשלעצמו, אם אני רק יכול לדבר על זה, זה המון משותף. אנחנו שני אבות. נכון. ואנחנו יכולים להתעסק בזה גם, אנחנו הרי לא נפתור. זאת אומרת, זה דבר שהוא, הפיתוי הוא כל הזמן לריב. אתה יודע איפה הכי רואים את זה? בבתי חולים. נכון. זה המקום שהאדם, אני זוכר כשאבא גסס בבית חולים רמב"ם, הייתי שר החינוך בתחילת דרכי, אז הייתי בא כל בוקר מרעננה, נוסע לחיפה, מבקר אותו ואז מתחיל את היום. וטיפלו בו, כמובן, אח דרוזי, רופא ערבי, אחות חרדית, ובסוף אנחנו עכשיו... והם באמת ביחד, ובגלל זה נורא כאב לי, שבצלאל דיבר על הלידה, או אשתו, על הפרדה, ושוב, אני לא רוצה לתפוס את הבן אדם על אמירה, אנחנו באמת לא בתדר הזה, אבל זה כאב לי, כי אני זוכר שהייתי במשגב לדח, ושהבן שלי נולד, זה בית חולים שנסגר, והיה לידי ערבי, ואני זוכר שאמרתי, וואו, שנינו חווים עכשיו הולדת של ילד ראשון, אנחנו ביחד ברגע הזה, וזה יותר חזק מכל איזה הפרדה לאומית. אבל אני כן רוצה להדגיש לצד זאת, אנחנו... בכל זאת במזרח התיכון, ואני אומר בצער, חלק מערבי ישראל עוינים את מדינת ישראל, ולצערי זה לא 100%. אני לא יודע להגיד, כאילו לחלק את הציבור הערבי, כמה רוצים בשילוב וכמה מתנגדים, אבל זה לא אחוז מבוטל. וצריך לזכור את זה. אירועי שומר חומות, הזכירו לכולנו את הדבר הזה. מצד שני, הדרך היא לחזק את המתונים, ולא להגיד לאבס, יש לך בן דוד שני שהוא גם איתם, אז גם אתה פסול. ופה אני אגיד מילה וחצי על זה, כי בזמנו, אז באותן פגישות עם ביבי בבלפור, הוא דיבר בעריכות, גם הוא היה צריך למכור לי את הסיפור של אבס. אני הייתי סקפטי, אז הוא סיפר לי, הוא אמר, תשמע, זה מנהיג אמיתי. זה אדם אמיץ, הוא... This is a real leader. והנקודה היא כזאת, יש פה טרגדיה, אבל שעוד אפשר להציל. יש לנו אינטרס ענק שדרך מנצור תצליח. והטרגדיה זה שקמה הממשלה בראשותי, ואז... כל המכונת רעל הלכה ועשתה למנצור דמוניזציה. אבל יכול להיות שהיה צריך שמנצור יהיה עם ביבי באמת. עם מנצור. זה אחד האירועים שיכולים להיות קו פרשת מים בתולדות התנועה הציונית, כן? אם מנצור היה נכנס לקואליציית ביבי, הוא היה עובר הכשרה, הוא כבר התחיל לעבור את ההכשרה, גם גלית דיסטל כתבה כמה זה נפלא, וריקלינים, ואיך קוראים לו, נתן אשל כתב, הסכמי אברהם פנים ישראלי, כל החבר'ה ששם דיברו בצורה חיובית על זה, זה היה יכול לשנות את כל הקו, ולכן אני מפה רק יכול לעודד את... להגיד לנתניהו, כאילו, ואני רואה שהוא משקיע, הוא החליט להמשיך את ההשקעת 6 מיליארד, או 5 מיליארד בשנה, בחברה הערבית, תוכנית חומש של 30 מיליארד שקלים, אחרי שהוא שפך את דמנו, שזה לאחים, הוא ממשיך בדיוק, אבל טוב שהוא ממשיך, ולא צריך עכשיו לתקוע לו אצבע בעין על הדבר הזה, יש הרבה עבודה בעניין הזה. הסיפור בחברה הערבית, סיפור מורכב, לא ניכנס לזה עכשיו, יש הרבה עבודה, זה לא ייפטר בצעקות. מה אתה חושב על רפורמת יריב לוין, והאם יש לך איזה חשש, ואני שוב אומר שאני בא מעולם חצוי, אני רואה אנשים באופוריה מהעובדה,
אנשים, נגיד, בבית כנסת, שם קוד, שמחים מהעובדה שסוף סוף אהרון ברק וכולי וכולי עושים שינוי וזה, ואני רואה אנשים, באמת חברים טובים שלי, שעובדים איתי הרבה זמן במרכז שמאל, בפחד, בתדר שאני לא זוכר כמוהו. זאת אומרת, לא באמת במצוקה, מפחדים שהמדינה הולכת להונגריה וכולי. אני שואל אותך, א', איפה אתה עומד בין שני הכתבים האלה? האם אנחנו באמת יכולים להפוך להיות, לא יודע מה, איראן, הונגריה, לא יודע מה הדוגמה? וב', האם אתה חושב שיש סכנה למה שאומרים מלחמת אחים, מלחמת אזרחים, שאיכשהו כאילו מדברים על זה? הדינמיקה שנוצרה בשנים האחרונות היא דינמיקה מסוכנת מאוד של התבצרות מוחלטת של שני הגושים, וכל דבר זה ייהרג ובל יעבור, והדלגיטימציה שנעשתה לממשלה בראשותי ולי, בעצם לא קיבלו את היותי ראש הממשלה, זה לא בשביל הכבוד שלי, זה בשביל כבוד הממלכה, אי הגעת נתניהו לעדכונים החודשיים, הצבעה נגד חוק האזרחות, שזה חוק קריטי, שהיה מובן מאליו, אז היה פה חציית הרבה קווים אדומים, של דברים it's not done, אתה לא עושה אותם. יש, כדי שחברה תשרוד, יש גם את החוקים הפורמליים, וגם את המנהגים הלא פורמליים. ויש דברים שאתה לא עושה אותם, כי זה מפורר את המרקם של החברה. והרבה קווים נחצו בעניין הזה, בחסות דאגה אמיתית של חלק מהאנשים, ובחסות פעולה צינית של חלק אחר של האנשים. ושידרו לציבור שלא היה מיוצג בממשלה, שזה סוף המדינה. שזה ממשלת טרור, שאנחנו ממש חוטפים הרוגים. שמועצת השורא מנהלת את המדינה. שיותר גרוע מזה, שנרצחים יהודים בגלל הממשלה הזאת, שזה, ובגלל שהידיים של בנט קשורות. ולא משנה העובדות, לא משנה שהרגנו יותר מחבלים בשנה האחרונה מהרבה שנים, ושפעולות שובר גלים הצליחו. הממשלה הזאת הצליחה לדכא את הטרור, היה גל טרור והוא נגמר. כמובן פה ושם יש פיגועים, וגם זה, עם כל הכבוד, בהיסטוריה של הציונות היו הרבה גלי טרור, הרבה יותר קשים מזה. אבל בחסות הדבר הזה, נעשו דברים שלא יעשו. ועכשיו, הצד השני, קודם כל אומר, אתם שברתם את כל הכללים, אז אל תבואו אלינו ותתייפפו, אל תגידו עכשיו, אחרי, שמעתי את מתן כהנא אומר, סמוטריץ' עכשיו מדבר על לחבר בין האחים, אז הוא אומר, אתה מדבר על לחבר בין האחים, אחרי שאתה קראת לא להכניס אותנו לבתי כנסת, אז עכשיו אתה מתייפייף, אחרי ששלחת אנשים לבית של ניר אורבך, ואלוהים יודע מה הם צעקו שם ומה עשו. אז יש נטייה מאוד גדולה להגיד, אנחנו לא פריירים, הם עשו, אז עכשיו אנחנו נעשה. ובדבר המאוד צודק הזה, אנחנו נהרוס את המדינה. אבל, עכשיו לצד זה, לגבי הרפורמות המשפטיות, תפיסתי היא שצריך תיקונים, חלק מהתיקון כבר נעשה. איילת שקד, אני אסביר בתקציר את הבעיה. עד לפני 40 שנה, 30-40 שנה, פחות או יותר, המערכת המשפט בישראל הייתה בינגו, מה שנקרא במקום הנכון, ידעה להתערב למען זכויות הפרט שנמעכות או נפגעות, אתה חייב מישהו שיגן על הפרט משרירות שלטונית, מצד שני נתנה למדינה ולממשלה למשול. ואז בסוף שנות ה-80, תחילת שנות ה-90, אהרון ברק
החל את המהפכה החוקתית, ובעיניי הוא עשה דבר מאוד לא בסדר, מאוד לא תקין, ואפילו פרסם את זה בגאווה, ואני הייתי סטודנט באוניברסיטה העברית, סטודנט למשפטים ב-96 עד 99, סייע, עוד זה מדבר וזה בא, אנחנו נכונן את הערכים שלנו, האדם הסביר, זה האדם הזה, התחיל לקחת סמכויות שלא ניתנו לו, והזהירו אותו שההליכה האקטיבית הזאת מדי, תביא בסוף לריאקציה, אבל זה לא רק הוא, זה חלחל למערכות, והגענו באמת לבגץ, בית משפט עליון סופר אקטיביסטי, שמתערב הרבה מעבר למה שצריך, שבהחלטותיו, לפעמים יוצר קלקולים גדולים, אני אתן דוגמה, כשגירשו את ה-450 חמאסניקים, אני לא זוכר את המספר, נדמה לי ב-93, רבין, אז במקור רצו לפזר אותם בכל מיני מקומות, אבל בגלל בגץ, הכל התעכב, ובסוף הם נהיה שם מחנה אוהלים, ועניין בינלאומי, ובסוף שם נגרם הרבה נזקים מזה, והם איבדו את האיזונים. והיה שם חטא היוהרה של הרבה מאוד אנשים. אני זוכר את זה. כסטודנט, כמה גאווה הייתה. כשר כלכלה, הרגשת את זה נגיד? גם ספר לך סיפור מדהים. אני נכנסתי כשר כלכלה, וזמן קצר מאוד, אחרי כניסתי לתפקיד, היה בגץ, היה פסק דין שנדמה לי נקרא פלאפון, של בית הדין לעבודה, שבגדול אמר שההסתדרות יכולה לבוא לבית עסק, לאיזו חברה, ולעשות בשלה, להתחיל להגיד לבוס, תעמוד בצד, אנחנו, אל תתערב לנו, משהו שבעיניי היה מופרז. כן. בסדר? בין החופש ההתאגדות, או הזכות להתאגד, לבין היכולת לנהל חברה. אני הייתי מנכ"ל חברה, אל תבואו, תסתובבו לי בין הרגליים. אז חשבתי שהפסק דין לא נכון, והיה ערעור, והיה צריך להגיש את עמדת המדינה, מה העמדה שלך לגבי הדיון הזה? והעמדה שלי הייתה שהפסק דין לא נכון, וצריך לתקן את זה לכיוון יותר של המעסיק. בסדר, אפשר להסכים, לא להסכים, זו הייתה עמדתי כשר הכלכלה, שהוא אחראי על העבודה, על תחום העבודה. אז קראתי ליועץ המשפטי של משרד הכלכלה, קוראים לו מיכאל, אגב, איש טוב, בעל עמדות סוציאליסטיות, אגב, קראו לו מיכאל האדום, ושוב, אני מאוד מחבב אותו ברמה אישית, אבל עמדותינו הפוכות. והוא אומר לי, לא, אני לא יכול לתת את התשובה הזאת. אמרתי, מה זאת אומרת? אבל אני המדינה, אני שר העבודה, ממונה על העבודה בישראל, וזאת העמדה. הוא מצטער, אני לא. אתה רוצה, תיגש ליועץ המשפטי לממשלה. אז הרמתי טלפון ליהודה ויינשטיין, ואמרתי לו, תקשיב, לא מקובל עליי, אני רוצה להגיש את העמדה שלי, לא את העמדה של היועץ המשפטי. אז הוא אמר, תשמע, בוא לצלח הדין, תציג, נשמע ונקבל החלטה. אני בא, מקטט רגליי כשר הכלכלה לצלח הדין, נכנס לו לחדר, הוא אומר, בוא לחדר ליד, פתאום אני באיזה חדר מאוד גדול, עם משהו כמו 20 יועצים, בעיקר יועצות משפטיות, משנות, תחום שלא הכרתי, ואני לבד שם, ואני פורס את משנתי, והם אומרות, לא נראה לנו, כן נראה לנו, לא נראה, בסוף ויינשטיין אומר לי, טוב, אני אתן לך תשובה עוד כמה ימים, אחרי יומיים הוא מתקשר, לא, אני מתקשר אליו, יהודה, מה קורה? הוא אומר, החלטתי שאתה לא תוכל להציג את העמדה שלך. זה לא יכול להיות. זה מקרה עכשיו, אבל, ואכן ממשלות ישראל לדורותיהם, כולל ממשלות נתניהו, לא עשו כלום בעניין הזה. יותר מזה, נתניהו עצמו התגאה שהוא בלם כל שינוי במערכת המשפט. ואני כבר בבחירות 2015, הסיסמה שלי הייתה לא מתנצלים, זאת אומרת, באים למשול, באים לממש את מדיניות הימין, ולכן ב-2015 דרשתי את תיק המשפטים. תספר רק, פתח סוגריים, איך השגת את תיק המשפטים בעצם אז? היה כמה מנדטים? היינו 8 מנדטים. הוצאתם את תיק אגב, זה מעניין, כשהייתי 12 מנדטים הייתי שר כלכלה, ב8 מנדטים כבר גם משפטים וגם חינוך, ב3 מנדטים שר הביטחון, ב0 מנדטים אפשר להיות מזכ"ל האום נראה לי. כן, ו5 ראש ממשלה. כן, 6. אני מבקש. בכל זאת.
אז עשיתי פשוט, הייתי נחוש מאוד בעניין הזה, ואמרתי לנתניהו שאנחנו לוקחים את המשפטים ואת החינוך, אחרת לא מצטרפים לממשלה. ואז היה עוד בחירות אחרת. ואז היה עוד בחירות. אבל אני יודע שאתה לא תלך לעוד בחירות. לא, הייתי הולך לעוד בחירות. כן? כן. אמרתי לך, בדבר הזה... אתה נועל את עצמך. אני נועל כי... רק שזה בקשה הגיונית, וזה היה מאוד הגיוני. לפני לא מעט שנים, הבאתי לציבוריות הישראלית את ההיסטוריה שלנו, של פירוק המדינה הראשונה, בית ראשון, פירוק הבית השני, וסיפרתי שזה קרה בעשור השמיני, ואנחנו בעשור השמיני. עכשיו, לפני 5-6 שנים, ומאז, וחקרתי את הנושא. אכן, התפרקות הממלכה השנייה, כן, וגם הראשונה, אבל בעיקר השנייה, הייתה נטו בגללנו פנימה, וגם זה לא היה אויב חיצוני, אנחנו במו ידינו פירקנו לעצמנו את המדינה. עכשיו, זה היסטוריה, זה לא פולקלור. הייתה פה מדינה חשמונאית, שבשנה בערך ה-75, הייתה מריבה, תאר לך עכשיו, לפיד וביבי, כן, ראשי הגושים, ששניהם רצים עכשיו לאיראן, ואומרים, בואו, אנחנו רבים בינינו, בואו תהיו איתנו. זאת אומרת, שני הצדדים נסעו לסוריה, שם ישב מנהיג רומי, פומפיוס, והזמינו אותו פנימה. אנחנו הבאנו את הרומאים לארץ ישראל. אז אולי אפשר להגיד שזה מה שנגיד האופוזיציה עושה עכשיו, שהן קוראות לעולם ללחוץ. וזה באמת לא יכול להיות שהעולם, לא קוראים לעולם בשביל לפתור את הבעיות, הם חייבים לפתור פה, אבל צריך פה מאמץ, קודם כל האחריות בראש ובראשונה של הממשלה, כי היא מושלת, הכוח אצלה, והאחריות שלה לפעול, להפיג חרדות. אני כראש ממשלה, הייתי מודע לזה שיש פה חצי עם חרד, שמאמין שאנחנו הולכים לסופנו, ויצאתי מגדרי, כדי להפיג כמה שיותר חרדות, להסביר, זה לא ככה, ובאמת לא לתקוע להם אצבע בעין. וכשהיה רצון לפגוע בחרדים בתחום המעונות יום, אז בלמתי את זה. עכשיו, תמיד יש את ההתלהמות הזאת, אבל האחריות עכשיו קודם כל של הממשלה. בוא נדבר על מה אירוע אמת. זאת אומרת, מה יכול לקרות בכלל מכניזם? נגיד עכשיו, המשבר החוקתי, איך אתה מדמיין את הסכנה? למשל, אני אתן לך דוגמה, אולי יכול להיות מצב, שיש פתאום נתק בין החיילים בשטח, שמאמינים שאין להם גיבוי, כי הם שמעו שרים בממשלה אומרים שאין להם גיבוי, לבין המפקדים שלהם. או יוצאים למילואים וחצי לא בא. יש פה הרבה דברים. ממה צריך להיזהר? יש הרבה. דבר אחד זה מה שאתה מתאר. פירוק ההיררכיה הצבאית והפיקוד הצבאי. לא יכול להיות שאנשים מהצד ינהלו את החיילים ודרך הרשתות החברתיות. זאת אומרת, אם המפקד אומר קדימה יסתער, ומישהו אחר אומר לא, ימינה זה יותר נכון, או שמאלה זה יותר נכון, ואני בכלל לא אומר מה יותר נכון כרגע, זה מעקר את הדבר הבסיסי שיש לנו כמדינה. אגב, במאמר מוסגר, יש, אנשים לא מודעים לזה, אבל יש לנו מוגנות מבית הדין הבינלאומי בהאג, מכיוון שאנחנו נחשבים מדינת חוק, ויש משהו שנקרא קומפלמנטרי או משלימות, על פי הדין הבינלאומי, אם למדינה היא מדינת חוק סדורה, והיא טיפלה במשהו, אז בית הדין הבינלאומי לא יכול לטפל, כי זה כבר טופל. אבל אם אתה מדינה בלי חוק, שזה נולד בדרך כלל באפריקה, באירועים כאלה, אז יש להם את הזכות. ולכן, אם בעצם יעקרו את מערכת המשפט הישראלית בצורה חזקה מדי, אז נאבד את הגנת המשלימות על החיילים שלנו, והם חלילה ינחתו בלונדון ויעצרו אותם. אתה אומר, אני בעד שינוי, אבל לא בצבר הזה ולא במהירות הזאת, ובהידברות. כן, בעיקר לא באווירה הזאת. יש פה עליהום, ונותנים תחושת דורסנות, כלומר, לא סופרים אתכם, אומרים את המילים האלה, אנחנו לא סופרים אתכם, אומרים חצי כשעולה גפני ואומר, כן,
שחצי מהמדינה תלמד תורה, וחצי ישרתו בצבא. עכשיו, זה לא שאנחנו לא יודעים... זה כואב בגוף. אתה יודע, זה באמת כואב בגוף. ושנינו, אם יורשה לי, אוהבי המגזר. נכון, אני גדלתי בבית של תורה. אני, שמנורים על בני ישיבות, אני רואה את הבית מדרש, גם פונוביץ', הלב שלי, אני זוכר את הרעש המולה, אבא שלי זה היה העבודה שלו. את הריח של הגמרא. כן, את הסטנדר, זאת אומרת, אני, לומדי תורה, אני ממש מכיר בערך שלהם. אני בוודאי. אבל בגלל ששני ילדים שלי חיילים, ובגלל שאני נוסע בסוף, אתה יודע, רואה אותם בלילה לבאר שבע, מקצרים דברים ושאתה רואה בחור בגיל שלהם, שפשוט לא בלופ הזה, אני לא מצליח ליישב אני לא מצליח לחיות עם זה. האמת, כששמעתי את זה, פיוזים נשרפו, כי, אתה יודע, אני מכיר את הנושא הזה לפני ולפנים, כראש ממשלה, כשר ביטחון, אנחנו יודעים שהחרדים ברובם פטורים או לא משרתים בצבא, וזה מאוד לא פייר. אני בכלל זה שהגיתי... שיכול לעבוד. את הניתוק, ובעצם לתת להם פטור למשך כמה שנים משירות צבאי, כדי שילכו לעבוד. עוד כשכולם דיברו על שוויון בנטל, קראתי לזה... וצריך להגיד שיש רבים משיסוי לשילוב. רבים מהם שכן מתגייסים. נכון. צריך גם להגיד שזה אנשים גיבורים, כי זה אנשים שמשלמים מחיר נכון. בכל מיני חזיתות, נכון. וצריך מאוד מאוד לשבח אותם. אני נכון. קורא עליהם הרבה, והרבה כותבים נכון. לי, וזה פשוט ממלא את הלב. אבל משפטים כאלה... כן. אני יודע שיוני מתגייס עוד שנה וחצי, והוא רוצה ליחידה הכי קרבית. איבדת חברים. יש הבדל בין לעשות את זה, לבין לתקוע אצבע בעין ולהגיד, אנחנו לא נשרת בצבא, ככה זה צריך להיות, זה לא מחזיק מים. ומותחים את החבל, ומה הביטוי של זה יהיה, קשה לחזות. זה יכול להיות חלילה ביטוי אלים, זה יכול להיות גם ביטוי שקט. אתה יודע, אומרים על זוג, הם כל כך לא ביחד, זאת אומרת, זוג נשוי, הם אפילו כבר לא רבים. כי הם אפילו לא רבים, ואנשים בשקט, חלילה... אפרת ואני, יש לנו כלל שאנחנו לא הולכים לישון במריבה. אז נגיד עכשיו 3 ימים היינו ערים. כן. לא, אבל הציבור, נקרא לזה הציבור החילוני, שלי יש בעיה מאוד גדולה. אני חי בכל נשמתי, בכל הציבורים, צוות בהייטק. אני לא ציונות דתית. במשפחה יש לך רמור, בצוות של ההייטק יש לך... אחיינית שלי, היא נשואה, היינו השבת ביחד לתלמיד ישיבת הרמור. יש לי אח אחר חילוני. בהייטק, שמאלנים, ימנים, הכל, בסיירת... אבל הם רואים עכשיו קואליציה שברובה היא חרדית ודתית. אני אשאל אותך שאלה אחרת, שהיא באותו הקשר. אתה לא הסכמת שברשימה שלך ייכנס בן גביר. לא הסכמת, אתה ממש שמת על זה וטוב. זה היה ימים אחרים. כן, לא בגלל זהות האיש, אלא בגלל העמדות שלו דאז. דאז, התמונה של ברוך גולדשטיין וכו'. כן. היום הוא שר בכיר מאוד בקואליציה, ומפלגת הציונות הדתית, היא המייצגת של הציונות הדתית, שיש שם בעצם את הפלג שהוא לא פלג ששנינו נמצאים בו בתוך הציונות הדתית. זאת אומרת, לא המצביעים. זה מייצג של העולם הישיבות והחרד"לות. אז מה קרה? איפה פספסנו? לא, מה שקרה, וצריך פה להגיד את הדברים כהווייתם, הבחירות שהיו, עכשיו לא השתתפתי בהם, הציגו 2 חלופות רעות מאוד לציבור. בעלי הבית של המדינה צריך להיות כולנו מעין קונסנזוס שכזה. אתה רוצה, אני אגיד לך, ליכוד, סלש בני גנץ, יחד עם, סלש לפיד, יחד עם כולם. אני חושב שזה מה שצריך פה. לא, הציבור הליכודי לא רוצה את חוק האפליה. הציבור החרדי, החילוני, הליכודי, אוהב מסורת, מאוד מתנגד לכפייה, מאוד גם מתנגד לקיצוניות. גם אין לו בעיה, הוא לא אובססיבי ללהט"בים. בכל משפחה רחבה או חברים, יש מישהו להט"ב, זה ככה, ובטח לאובססיה הזאת, ולהתעסקות ההן, כמה מתעסקים בזה למען השם. לא מקובל עליו, אל תבוא לבית כנסת. ואגב, אז איך יכול להיות שאתה
ומתן כהנא ואילת שקד כאילו מחוץ לזה, ואני כמישהו שבא מהציונות הדתית, כאילו מסתכל, אני רואה אבי מעוז פה, איך זה קרה? זה ישתנה? אני לא סוציולוג של הציונות הדתית, וכאמור, תפיסתי כללית. אני כראש ממשלה וכשר חינוך וככל שר, לא קמתי בבוקר ואמרתי, מה הצרכים של הדתיים, או של הציונות הדתית. אתה אומר, הסיטואציה הפוליטית חייבה להחליט בשני חלופות, וזה... כן, וזה עיוות, כי עכשיו אומרים, הבוחר רצה את זה. לא, הבוחר קיבל שתי חלופות גרועות, בחר ברע במיעוטו, וגם אני מעדיף, אני לא יכול לקבל ממשלה שנשענת על בל"ד. אין כזה דבר, לא בבית ספרי. אז המסקנה היא שצריך אחדות. אחדות. ומה שצריך באמת זה ממשלת אחדות מהאמצע החוצה, זאת אומרת, המפלגות הגדולות, בראש ובראשונה ליכוד, גנץ, לפיד, ואז להביא את כולם, אבל לא ביוהרה, אלא בכפייה, לנהל משא ומתן, זאת אומרת, לכפות, אין ברירה אלא להגיע להסכמות. חוקי המשחק של הממשלה שלי היו מאוד נכונים, המבנה היה מאוד עקום, כי במבנה היו חסרים החרדים והליכוד, ישראל השנייה, מה שנקרא, וזו הייתה בעיה מאוד גדולה. אתה עוקב אחרי משפט נתניהו? לא. לא. מה אתה חושב בגדול על משפט נתניהו? תיקן נתניהו. כן. התשובה היא מורכבת, אני רק רוצה להגיד שנייה לפני התשובה, שכל פעם שבן בן עובר אליי, אני בדיוק אוכל משהו, רק שתדעו, אני לא אוכל כל הזמן, יש לנו איזה מין מזל כזה, אתה שם לב? אני מתקן את זה, כל פעם אתה רואה, אני רושם לי, לתקן. תשאיר קצת, שיראו על מה אני מדבר, כל פעם נפתלי, המצלמה עליי, אני בדיוק עם קיבי ביד, נתפס. אוקיי, תיקן נתניהו, מה תגובתך? התשובה היא מאוד מורכבת, ואני חסיד עקבי בעניין הזה הרבה שנים. באופן כללי, מכניסת נתניהו לפוליטיקה הישראלית, האם הייתה רדיפה אחר נתניהו? כן. משפטית? כן, גם משפטית, גם תקשורתית. לא אהבו את הדבר הזה שבא נתניהו אז ב-96, מאיפה באת אז כן. נתניהו של 2009 נכנס, הוא מאוד מאוד ממלכתי, מאוד זהיר סלש כמעט מפוחד, לא עושה רפורמות במערכת המשפט, לא עושה כלום, מקפיא, הוא אפילו מתגאה בבלימת יוזמות, ואז אני בכלל בעמדה שצריך לשנות את מערכת המשפט ואת התקשורת. תזכור, התקשורת היום ולפני 15 שנה זה לא אותה תקשורת, לא היה את כל הדמויות הימניות הבולטות בערוצים, הם היו שוליים או בכלל לא. היה את אורבך. היה את אורבך, כן? אורבך הוא הימין. כן. ומערכת המשפט לא הייתה נראית כמו שהיא נראית היום, שכבר יש שופטים מאוד שמרניים, כמו אלכס שטיין ונועם סולברג. זאת אומרת, אנחנו בעידן אחר, ואני רואה את חוסר הקשר בין המערכות לבין הפוליטיקה והעם, ואז אני פועל מאוד חזק ואגרסיבי לשינוי הדברים, אפשר לדבר על זה בצורה מאוד תקיפה. במידה מסוימת אני המצאתי מכונות השפעה, ישראל שלי, אבל היינו הדוד הימני מול הגוליית. היום זה לא המצב, היום זה התהפך. העוצמה נמצאת במידה רבה ברשתות, הערוצים. כלומר, אתה בעצם אומר, עשיתי פעולות של, נגיד, סמי מכונת רעל, ואני אולי מתחרט עליהם, אבל צריך להגיד שהייתי אז החלש, ולא היה לי דרך אחרת לעשות את השינוי, ולא... נכון, איפה שלא הלכת, הדלת הייתה סגורה. זאת אומרת, כפוליטיקאי ימני, היית, אמרו לך שאתה עושה הדתה, כן, אני מסתכל עכשיו, כשר חינוך, עשו עליי פשוט רצח אופי. הפכו אותי לאיזה מדט, כשבכלל ליבת העיסוק שלי היה רפורמה ב5 יחידות מתמטיקה, הקטנת כיתות, סייעת שנייה, הפכו אותי לשר ההדתה, עם ספרים שנכתבו בכלל בימי יולי תמיר או משהו כזה. זאת אומרת, הייתה מכונת רעל מאוד אפקטיבית, גם נגד נתניהו. נתניהו בימיו באופוזיציה, כשהייתי ראש המטה שלו, הוא הבין את זה.
הוא אמר, אז ב-2006, 7, 8, שהייתי אצלו, הוא אמר, יש לישראל שני אויבים, איראן וידיעות אחרונות. ואני הייתי בחדר כשהוא קם ישראל היום. היה שם בטלפון שלדון, והיה נתן אשל, אשר בערב, העורך הראשון, שאני מאוד מעריך אותו. עמוס רגב, וביבי. ובעצם הוא שינה את פני התקשורת. מה שקרה, בערך הייתי אומר מ-2015 ואילך, אבל גם לפני, היו הרבה פעמים שנתניהו התחיל להיות מאוד כוחני, והפעיל מנופים כאלה ואחרים שאני לא השופט בעניין הזה. אגב, רוב הפעמים זה לא היה כדי לקדם את האינטרסים של הימין, זה היה בשביל לפגוע בי או באשתי. זאת אומרת, אם תלך לכל התיקים האלה... החינוכים הלא קשרים של גלעד. כן, הוראות להוא, ותכתוב ככה ותרד על... כל הזמן על בנט. זה מדהים, התיקים האלה בכלל, המושא, ניצול הכוח היה עליי, אבל... ואני חושב שבתווך בין 2015 ל-19, הוא לקח את הקו הלא מתנצל שאני הבאתי לעולם, והתחיל ללכת על זה יותר ויותר חזק, ביתר סט ב4 מערכות הבחירות האחרונות, ועכשיו גם המכונה שהיא לא איזה מכונה סדורה, שהקימו אותה בצורה מסודרת עם טבלה, היא משהו שקם, יש את עורכי דין שכל היום טובים, יש את הבוטים, יש את השופרות, יש את כולם, זה הפך להיות משהו עקום, ולא לשימוש ראוי, לשינוי המדינה. המדינה כבר השתנתה. המדינה הרבה יותר ימנית, המערכות שלהם הרבה יותר שמרניות, היועצים המשפטיים היום... אבל איך זה מגיע לתיקים? איך אתה מגיע מזה? עכשיו לגבי התיקים, אז אני לא מתיימר להיות שופט. בגדול, צוללות, אתה חושב שיש תיק? אני לא יודע. אני יודע להגיד שהאם שמו מאמצי על כדי לפגוע בו, כן. לטעמי מאמצי יתר. והאם זה ראוי? לא. האם משהו עשה ראוי? בוודאי שלא. האם זה לכדי פלילי? אני לא יודע. בית המשפט יקבע. אני אמרתי כל הזמן שאסור שמערכת המשפט היא שתפיל אותו. ועמדתי על זה. גם כראש ממשלה מנעתי חוק שהיה נותן כוח רק ליועץ המשפטי לבלום, לא יכול להיות שהעם רוצה שהוא יהיה ראש הממשלה, ואז בגלל החלטת יועמ"ש הוא לא יהיה. ולא קיבלתי את שבירת כללי המשחק. למרות ששילמתי על זה מחיר מאוד כבד, וכל הזמן אומרים, למה לא עשית, למה לא עשית? אני חושב שזה לא היה עובד, זה היה מביא אז למלחמת אחים, והייתי מבין את הצד השני. היום כבר נחצו כל הקווים, אתה יודע, מפטרים נהגים, כי הם היו נהג שלי, למרות שהם היו נהג של שמיר, פרס, ביבי, ברק, אבל זה כבר מקרטיזם, זה דבר מאוד מסוכן. אנשים בפחד, אני מסתובב הרבה בהייטק, אנשים מפוחדים מהדבר הזה, יש חרדה אמיתית שהלכה המדינה, ובמקום שהאחריות היא קודם כל של הממשלה, אבל גם של כולם, להתנהל בצורה ממלכתית. אני אתן דוגמה, האופוזיציה לא צריכה להציק לממשלה, אם הממשלה עושה דבר נכון ולא מטורלל, נניח, הממשלה הקצתה 30 מיליארד שקלים לערבים. אחרי שלא צריך עכשיו להגיד, אתם מקצים, אמרתם, לא, אם את, או בן גביר, לא ראינו אותך עולה להר הבית מספיק, אתה אמרת שאתה עלה, אתה אפס, אז מה אנחנו רוצים, לשרוף את המדינה? זאת אומרת, כולם צריכים להתנהל ביותר אחריות. אבל אני כן רוצה, אני אזכור עם התיקים, כי תראה, אני רואה שאתה, כאילו כל הזמן עובר לי מסביב, אני אגיד לך לאן אני חותר, תראה, אני עוקב אחרי תיקי נתניהו, אני מתרשם שכאילו... אני רק רוצה לציין, כן. אני החלפתי את נתניהו דרך הקלפי. כן. לא מערכת המשפט, זאת אומרת,
אני מאוד עקבי בדבר הזה. אולי מערכת המשפט החלישה אותו. יש 1000 דברים בעולם, זה חלק מהחיים, אבל לא הסכמתי לשנות את חוקי המשחק כדי לבלום אותו. לעשות את החוק שאסור לו. את החוק הזה, כן. אם הייתם מעבירים את החוק שאסור להתמודד, הוא בעצם לא יכול באמת להתמודד. כביכול. הוא היה נבחר ומשנים את זה. בדיוק, זה מה שהיה קורה, ולכן גם חשבתי שזה לא ראוי, גם חשבתי שזה לא יועיל. כן, מה שאני רוצה לשאול אותך, האם לאור זה שבאמת התיקים, לא משנה כרגע מה בית המשפט החליט, זה ברור שיש בהם בעיות, זה ברור שבטח השוחד בתיק 4000, בפגישת הנחיה, מי שעוקב ורואה שזה כנראה לא יהיה שם שוחד, וזה, התיק הזה הוא אבן אין לי מושג, חנוך, אני רוצה לומר משהו. לא, אבל לשאלה, האם לא היה טוב לפתור את ישראל מהדבר הזה? יש כאלה שחושבים שרק בגלל זה הוא בעצם מקדם את כל רפורמת לוין, ורק בגלל זה הוא עשה קואליציה קיצונית. האם לא היה עדיף לפתור את המדינה מהאירוע הזה, ובאמת לשחרר אותנו מהמשפט הזה, באמת לחנון אותו, או לדחות את זה ב30 שנה, כדי להחזיר נורמליות? היה לה פרק עסקת טיעון, אני שומע מי בסוף קם מהשולחן, או מי עזב את השולחן בהקשר הזה, לא ברור עד הסוף, וחבל שזה לא קרה. אני לא עכשיו במקום להציע איזה מבנה, אני חושב שיש מי שיכול להתעסק בזה, וצריך למצוא פה פתרון רחב למדינת ישראל. אני מאוד מודאג. יכול להיות ואני בדרך כלל אדם מאוד אופטימי. כן, אתה מודאג עכשיו. אני מודאג, כי האוזניים נאטמות, אנשים בחרדה, יקרו פה דינמיקות בנוגע לשילוח ילדים ליחידות קרביות. אני שומע כל הזמן, אני לא אשלח את ילדיי ליחידה קרבית בשביל טה-טה-טה, או עם החרדים לא, כל מיני משפטים. אני שומע גם, עלול להיות ביטוי כלכלי, מקרו חמור בעניין הזה. של מה? שאנשים יפשו השקעות? הרבה דינמיקות בתחום ההשקעות, יפחדו על מה העתיד של ישראל, זה יכול להקרין על הסכמי אברהם. אני לא רוצה להיות נביא זעם, אני רוצה שאנחנו נפתור את הבעיות, והדבר היחיד שאני יכול זה לקרוא האחריות קודם כל של הממשלה, ואז של האופוזיציה. בסדר הזה, לקרוא לממשלה, לא להתנהל בשקרון כוח, זה גם יתהפך עליכם. אם מישהו חושב שהיהדות עכשיו מתחזקת, בגלל שלל החוקים והמנהלות לתת לאבי מעוז אחריות על התכנים החיצוניים במשרד החינוך, הרי זה בדיוק הפוך. זה בדיוק הפוך. אצלנו בממשלה, יכולנו בפתח ישיבת הממשלה, גם לממשלה עם חילונים, אנטי זה, פתאום הייתה פתיחות להכל, ליהדות, הכל בסדר. אנחנו פה בארץ שלנו, הכל בסדר. הדבר הזה עובר רגרסיה, כי אנשים מזהים את היהדות כאלה, אוקיי, אם היהדות זה מה שאותם חברי כנסת, גפני שאומר לי אצבע בעין, ההוא שאומר שזה סוטה, האיש שאומרת מנובל. העליתי לסטורי שיר חסידי, אני לפעמים עושה את זה, אני מאוד אוהב, הלכתי עם אבא שלי לטישים של בלז בתור ילד וכולי, והעליתי, ותמיד התגובות לזה מאוד נחמדות, ופתאום קיבלתי המון תגובות של אנשים שאומרים, למה אין שם נשים, אבל הם לא מתגייסים לצבא, עכשיו, זה תמיד נכון, תמיד אתה יכול להסתכל על זה, ואתה יכול ליהנות, ופתאום הבנתי, אין היום את הקשב הזה, המתח הוא כל כך גדול, שאנשים אומרים, אני לא יכול ליהנות עכשיו מהשירה הזאת של זה, כי אני מרגיש שזו קבוצה שמחפשת אותי, עכשיו, נכון, לא נכון, זה פחות משנה. אל תשבור שורה, אומרים לך, אל תשבור שורה, כלומר, גם אם יש משהו טוב שהממשלה עושה, אז באופוזיציה אסור לחזק, כי אתה שובר שורה. אנחנו במאבק על החיים עכשיו, איך אתה נותן תמיכה והפוך. אז כבר אין ענייניות, אין שום דבר ענייני, אי אפשר כל דבר, יש דברים שהם הגיוניים. אני אתן לך דוגמה, החוק שנותן לשר הביטחון פנים יותר סי במדיניות המשטרה, זה חוק נכון לטעמי. מה שנקרא חוק בן גביר, אני אגיד את זה, הנה אמרתי את זה, עכשיו יגידו, אתה שובר שורה, או, זאת אומרת, יש דברים שהם נכונים, אבל זה כבר לא רלוונטי. זה נשטף בלהט הזה, במקום
במקום שמימין ומשמאל אנשים מתונים יתנערו מווליד טאה ומאבי מעוז, כל צד משתמש בקיצוני של זה לצבוע את כל הקבוצה, נכון. ומגונן על הקיצוני שלו, וזה נהיה מצב שאנחנו מנוהלים מהידי קצוות. אני רוצה להגיד לך משהו, אתה אומר שמות של אנשים, ואני גם מזה נרתע, כי גם אנשים יש להם צדדים שונים. נכון. קח את סמוטריץ', בסדר? שר תחבורה מעולה? אני חושב שהוא היה שר תחבורה טוב מאוד, ואני חושב שיש בו צד מאוד חיובי. אני זוכר כשהתחלתי את הקו של להניח בצד את המחלוקות, הוא הצטרף, הוא היה אפילו בראיון שאפשר למצוא, הוא אומר שהמרץ לא פסולה בממשלה, והיה בו את הדבר הזה, אבל זה קובה. אתה אומר גם מזה זה יפה, לא להפוך אותם לסמלים עכשיו, תן לו עצה אחת, שהוא נכנס, לא נכנס, אבל תן לו עצה אחת כשר אוצר, מה יעזור לו להצליח? להבין שאם הוא לא ישמור על הקופה ועל אחריות, אף אחד אחר לא יעשה את זה. זאת אומרת, לאף אחד אין ראייה כללית. אף אחד. כל אחד רוצה הישגים אצל עצמו. והוא העומד שם, ודבר שני, תהיה אמיץ, תעשה רפורמות, אתה יכול לפתוח יותר את הכלכלה, ואל תהיה מגזרי. אתה לא שר האוצר של הדתיים, רק, או שר האוצר של המתנחלים, או של קדומים, אתה שר אוצר של כל מדינת ישראל, אני חושב שהוא מבין את זה. הוא יכול להצליח, נכון? הוא יכול להצליח, אבל זה תלוי בו. וחלילה, אנחנו מורישים כלכלה במצב מדהים. אז אני רוצה פשוט מצב מדהים, הקופה מלאה, גירעון אפסי, אני אמרתי כל הזמן, לא פרנסה, לא מעניין, וטיפלתי. החזרתי את כולם לפרנסה, צוחקים על זה, אבל בסוף הורדנו את האבטלה לקרוב לאפס. התנהלות לא נכונה יכולה עכשיו לקטוע את הצמיחה, להביא לפגיעה בהשקעות, אז הרבה בידיים של סמוטריץ'. כמה תביעות דיבה בעצם טבעת? נתנו 6 מכתבי התראה, 2 כבר התפשרו והוציאו הודעות התנצלות, ואמרו שהם בעצם כתבו דברי שקר, ועוד 4 בתהליך, אני מעריך שהחכמים שבהם יודו שהם שיקרו, ואיפה שלא, נלך עד הסוף. ומה המניע? המניע הוא כפול. קודם כל, פגעו בי ובמשפחתי בצורה נוראה, בשקרים נוראים. על מה אני תובע? בוא נבין. אני לא תובע על... על נוכל. נכון, על זה אתה אמרת לבוחרים א' ועשית ב'. זו טענה מאוד לגיטימית. אני תובע על מישהו שכתב שלקחתי לכיס שלי 50 מיליון שקלים על הבית. אני תובע על מישהו שהסביר שהוא בדק אפילו, ואמא שלי לא יהודייה. רב. וצריך להבין את העניין, מה שהרב בעצם עשה זה בקרב שומעיו הרבים, שזה מאות אלפים בתקשורת, גרם להם לחשוב שהמדינה אולי נחטפה בידי איזה, זאת אומרת, הכל... ממש ככה, אנשים חשבו שיש פה אדם גוי, שחטף את המדינה, ששילם 53 מיליארד שקלים למחבלים, בגלל זה מתים יהודים ברחוב, בדברים נוראים. אז למה לא טבעת מיד? אני זלזלתי בזה, וגם חשבתי שראש ממשלה לא צריך כל היום לתבוע, מעולם לא טבעתי דיבה. אגב, נתניהו טבע עשרות פעמים, ראיתי לאורך השנים, גם כראש ממשלה, נדמה לי, אני לא. אמרתי, אני ראש ממשלה צריך לספוג, לדעת לספוג, אבל זה לא קשור, יש פה שקרים מוחלטים, שעד היום תפסו. אני חושב שבנוגע לבית עשו עוול נוראי, ואולי זאת הזדמנות להגיד את האמת הפשוטה. התמניתי לראש ממשלה, נבחרתי לראשות ממשלה, בא שב"כ, מיד, עוד לפני שאני מתמנה, כשיודעים כבר, ואומר, אנחנו חייבים בדחיפות לעשות תיקון הבטחה, שאנחנו מנסים כבר שנים עם נתניהו, והתקדמנו, והם כבר קנו ציוד, ועשו שיפוצים
להבנתי בקיסריה כבר כדי להעביר אותם, אנחנו חייבים לעשות את זה. ואמרתי בסדר. אגב, כוונתי הייתה ממילא להשאיר את המשפחה ברעננה, הילדים שלי הם צעירים, אי אפשר לנתק אותם, אבל אני התכוונתי, מבחינתי 3-4 לילות לישון בבלפור, ובסדר, לא נורא לעשות את זה. ונהניתי לבקשתם, ואז המשמעות הייתה שאנחנו גרים ברעננה, הייתה תיאורטית חלופה למצוא עוד בית בירושלים, איזה וילה איפשהו, ולעבור לשם, ואז היה צריך גם את המקום החדש להבטיח, גם את בלפור וגם את רעננה, הרי עדיין המשפחה שלי ברעננה, זה היה עולה סכומי עתק, והאמת זה לא עלה, ביקשו, הסכמתי, לא היה לי שום מגע בדרישות ההבטחה שמקיפות מבחוץ את הבית, אכן, וואלה, התקינו שם באמת המון מחסומים, מצלמות, לא כל כך התעסקתי בזה, אני עובד, נוחת לתוך הקורונה, עובד איראן וכו'. והאם נגרמה עוגמת נפש לשכנים? כן. ואני מאוד מצטער על זה, ולחלקם הגעתי ואמרתי שאני מצטער. אבל... מה היית עושה אחרת? רגע, אני רוצה להדגיש, הבית שלי לא שודרג בשקל, הבית שלי לא שופץ, הבית שלי לא שופץ, לא שמו קיר חדש או משהו, הכל היה בחוץ, הגדרות, מה שהיה ברחוב כבר פורק, לא שדרגו את הבית, לא לקחתי כסף לכיס, היה שדרוג אחד שלקחו את הממד והפכו אותו, שמו בפנים ריהוט למשרד שאני אוכל לעבוד בשבתות, כשאני צריך לעבוד מהבית וצריך טלפון אדום ווידאו, זה עלה 180,000 שקלים וצבעו את הפרוזדור. זהו, כל היתר היה או בחוץ או בחניה מחוץ. הייתה מי שאמרה שגילת ביקשה, שיעשו בטון שטוח או בטון חלק, שקר מוחלט, לא היא ביקשה, היה שם איזו בעיה שהמכוניות מאוד כבדות, אז היה צריך למלא את זה בבטון, לא החלטה שלה, היא לא הייתה מעורבת, שפכו את דמה בשקרים מוחלטים, ובחצי שקרים, כי האם זה עלה הרבה כסף? כן, זה עלה הרבה כסף, אבל זה לא בגלל זה מעון רשמי או לא רשמי, איך אמר לי ראש השב"כ, הוא אמר, אתה גר שם, אני חייב להבטיח אותך, לא אכפת לי איך קוראים לזה, רשמי או לא רשמי, זה עולה לי אותו דבר, כן? אז עשו פה וניצלו את זה שאני עסוק, ואין לי זמן להתעסק בזה, זלזלתי בדבר הזה, זאת שגיאה מאוד קשה. מה הייתי עושה בדיעבד? לו ידעתי מראש לאן זה יתפתח, הייתי אומר לשב"כ, אני מבין, לא מעניין אותי, הראש ממשלה הבא שהוא יעשה את השיפוצים בבלפור, אני נכנס לבלפור אז עם סקש מיטת שדה, אגב זה היה עולה הרבה יותר, כי אז היה צריך להבטיח אותי גם בבלפור ועדיין גם ברעננה, זה לא, הייתי חוזר בשבתות לרעננה. למה שלא בעצם כולם יעברו, אבל באמת? זה גילת בצדק, אי אפשר היה לנתק 4 ילדים מבתי הספר למשך 2 אבל אנשים כן עושים רילוקיישן נכון, תראה, אנחנו לא התכוננו, זה אירוע שצריך להבין, לא תכננתי להיות ראש הממשלה, זה קשה להאמין, לא תכננתי להיות ראש הממשלה, זה נפל עלינו, הגילת והילדים ספגו כמויות רעל בחודש-חודשיים לפני הקמת הממשלה, שהן לא אנושיות, שלא ידעתי את זה בזמן אמת. רק עכשיו, בזמן האחרון, הילדים התחילו לספר לי מה הם עברו. זה אירוע מאוד משמעותי, טראומה, זו המילה. וגילת אמרה, אני שומרת על הילדים, זה שבבתי ספר מקללים אותם ובוואטסאפים והכל, ויש כל הזמן זרקות ורמי בן יהודאים שצורכים תינופת, בוגד ודברים, זה נתון, אני שומרת עליהם, אני לא עכשיו משבשת להם, אני מכבד את הדבר הזה, מה הייתי עושה? הייתי עולה בעצמי לבלפור ואומר לשב"כ לא מעניין אותי, מתמקם, אבל לא חזיתי את הדבר הזה, כל היתר זה עיוותים נוראים, אני אדם עמיד, מכרתי 2 חברות,
בהייטק, היה לי אקזיט שלישי בחברה השלישית, לא צריך את הכסף של הציבור, אני בא בשביל עם ישראל, וזה פשוט פשע מה שהם עשו. אחד הטענות כלפי הממשלה זה הייתה, נגיד, ככה שם קוד קואליציה של אשכנזים. בסדר, בסוף כאילו מה, נכון, ניצן הורוביץ ומתן כהנא, עומרי בר-לב ומתן כהנא, שם קוד יכולים לעבוד ביחד, אבל שניהם מישראל הראשונה, ויש את ישראל השנייה, וזו תופעה שאפשר הרבה להתווכח עליה, בעיניי אי אפשר להכחיש את כולה, אבל אי אפשר גם להסביר על ידיה את כל המציאות. אני רק אגיד כהערה שאני מאוד מחבב את העובדה שאבישי מחיים חוטף המון, והוא לא משיב אישית, אלא עניינית, אז גם אנחנו כמובן באופן ענייני, איך אתה רואה את העניין הזה? אני חושב שפה הנקודה העיקרית. פה זה גדול הסוגיות, אם אני מנטרל את מכונות הרעל, שים את זה בצד רגע, אי אפשר, אבל... וגם מנטרל את העובדה שבממשלה היו המון אנשים עדות מזרח, מאיר כהן ואורנה ברביבאי, ואני חושב שנדמה לי מירב כהן, אפילו זה משהו שאני עיוור צבעים בהקשר הזה. אני רגע פותח סוגריים, גדלתי להורים שעלו מאמריקה, לא ידעו מה זה עדות, הם גדלו מאוד רחוקים הם לא היו דתיים, הם היו חילונים גמורים, מאוד תמימים, ולא גדלתי לתוך הדתיות, לא לכאן ולא לכאן, ולכן אני לא חלק מקרב המעמדות הזה, אבל פה יש נקודת אמת. יש את התיאוריית ישראל השנייה, של העיתונאי אבישי בן חיים, אבל גם מעבר, והיא תיאוריה נכונה בעיקרה, יש בה אמת. הביקורת שלי כלפיו זה שמבחינתו התיאוריה מסבירה כל דבר בחיים, גם את חוקי הפיזיקה, לא. יש הרבה תיאוריות נכונות, הרבה דברים נכונים בחיים, השגיאה היא ללכת עד הסוף עם דבר אחד, עם פמיניזם כתיאוריה כוללת, עם ישראל השנייאיזם כתיאוריה, אבל בגדול, מה הוא אומר? הוא אומר דבר שהוא נכון עובדתית. מדינת ישראל הוקמה בעיקרה על ידי אנשי העלייה השנייה שהגיעו מאירופה. הרצל ואחר כך בן גוריון וחברה ומפאי, אז היה אשכנזים בעובדה. העלייה הגדולה מארצות ערב הגיעה בזמן מלחמת העצמאות, אחר כך בששת הימים, גורשו, אנשים לא יודעים את זה, אבל הרבה מיהודי צפון אפריקה פשוט גורשו בכוח, על זה העולם לא מדבר, והגיעו, וישראל הייתה צריכה להכפיל את עצמה בתוך 2-3, פי 2, מ-600,000 ל-1.2 מיליון. והממשלה דאז באה עם תפיסה, אנחנו רוצים ליישב מקומות נידחים בארץ ישראל, והביאו את הספרדים במרכאות, או אנשי עדות המזרח, לשם. לחלסה, שזה קריית שמונה, לחצור הגלילית, לירוחם, לדימונה, בחלק מהמקרים, ממש הביאו אנשים מאוד מתקדמים, שהיו בעלי עסקים, או אקדמיים, או whatever, או אחרים, והכניסו אותם למסעית, והיו אפילו פעמים שאמרו, שפכו אותם החוצה. אז נעשו עוולות. עכשיו, זה היה חלק מהמעשה הציוני המאוד גדול של הקמת מדינה, ונעשו טעויות. יותר מזה, התפיסה של השלטון דאז, הייתה תפיסה שיהדות המזרח היא פרימיטיבית. אלה יהודים פרימיטיביים, אנחנו צריכים להביא אותם לקדמה, וכולל של אנשים שאני סופר מעריך אותם, מקימי המדינה, דוד בן גוריון, בסדר? אבל ראו אותם כאנשים פרימיטיביים שאנחנו צריכים לחנך אותם, ליישר אותם ולהפוך אותם למודרניים. ואלה שנות ה-50 וה-60 וה-70 וה-80, ואז נוצר מצב שוב בהכללות מאוד גדולות, האשכנזים והפריבילגים, או גרים בקיבוצים עם בריכות וכולי, כן? או באזור המרכז, ואלה בפריפריה אכלו אותה. ואכן, לאורך השנים, כל השירותים בפריפריה היו משמעותית עד היום,
הם עדיין לא ברמה של גוש דן, בסדר? כל המערכות יש יותר בתי חולים, יותר שירות חינוכי, בריאותי, הכל יותר באזור המרכז. ולאורך השנים הייתה בהחלט התנסות. אני לא רוצה להגיד כולם, זה ממש לא כולם. יש ויש ויש ויש. ואז הגיע בגין ב-77, ובעצם לקח גם את החבר'ה האלה וצירף, מה שנקרא ישראל השנייה, וצירף אותם לאנשי חירות, שהם היו מקופחים מצד אחר, כן? מי ששירת באצ"ל, בלח"י, היה מוחרם, היה לו מאוד קשה לקבל פרנסה, והיה דלגיטימציה לבגין. בן גוריון אמר לו, הבן אדם שיושב ליד חבר הכנסת בדר, או משהו כזה. כן. ואז הגיע בגין, והחזיר את הגאווה, והתחיל להשקיע בעיירות הפיתוח, ואגב, גם ממשלות העבודה השקיעו לאורך השנים. אבל ככה התקדם, ואז הגיע נתניהו, כמייצג של הליכוד, שזה תמיד מעניין, כי הוא הכי אנטיתזה לזה, כן. הוא לגמרי גדל ברחב. אבל הוא הסמל שלהם. אבל הוא הסמל, ואז, ואני גם מתחבר לדבר הזה, אז האליטות לא אהבו אותו, הוא לא בא להם טוב, והתחילו בהשחרה תקשורתית, ופעילויות ברון, חברון, כל הדברים האלה, אמרו, זו התיאוריה, ניירת את נתניהו, העם רוצה את נתניהו, אבל האליטות יירתו אותו. וסיאסיים זה בעצם חקירות האלפים. ואז אנחנו מגיעים לבחירות מספר 4. הוא מוחרם על ידי גוש רק לא ביבי. אני היחיד שלא מחרים אותו, אני גם לא בעדו, כי אני חושב שהוא לא יתנהל בצורה ראויה בשנים האחרונות, ואני אומר, אני רוצה למנוע בחירות חמישיות, הכי טוב ממשלת אחדות, אבל אני אלך איתו, אבל אני לא מתחייב אליו. ואז אני מגיע לצומת, והצומת היא, האם לאפשר למדינה להמשיך להיקלה, או להקים את הממשלה, וסיפרתי את זה קודם, כן. והחלטתי להקים ממשלה. ועם מי אני מקים את הממשלה? עם מפלגת העבודה, עם מרץ, ראשי המפלגות כולם, ניצן ובני, יש עתיד שזה... יש עתיד שמאוד נתפסת כאשכנזי, חילוני. רמת השרון כזה. רמת השרון. אז זה לא רק במרכאות ערפתי את ביבי, בעצם חברתי מבחינת התיאוריה הזאת, ללקוחות שדיכאו אותנו כל השנים, וערפתי את הבן אדם שייצג אותנו. עכשיו, אני לא יכול לנפנף את כל הדבר הזה. האם זו כוונתי הייתה? בוודאי שלא. האם אני מתחרט על המהלך? לא. האם זה נתפס ככה? כן. והליכוד וש"ס והחרדים והציונות הדתית נותרו בחוץ. והתפיסה היא, הנה, באו, כאילו, הדבר הכי גרוע שיכול להיות, הוא חבר לאליטות וערף. עכשיו, התוכנית שלי, ביבי, הוא לא עניין אותי, מה שעניין אותי זה המדינה, להוציא את המדינה מהברוך, להחזיר פרנסה, אבל אני לא יכול לזלזל בדבר הזה, וזה עומק העניין. כל היתר זה רעש, כל היתר זה הלבשה, על זה בא הנושא הערבי והנושא הזה. אתה אומר, בסוף שברו את סילמן, אבל מה שהיה חסר במבנה הקואליציוני, זו הלבנה הזאת של ישראל השנייה, שתרגיש חלק ולא תרגיש שעשו מעל הראש שלה מעשה נבלה פוליטי ומשהו נכלולי. נכון, עכשיו, אתה שואל אותי מה הדבר האופטימלי, אמרתי, ליכוד, יחד עם בני, עם יאיר, עם ש"ס, עם הדתיים, עם החרדים, אני רוצה את כולם. אבל זה מעניין את מה שאתה אומר פה, כי אתה לא אומר לי, אתה לא סותר לי את תיאוריית ישראל השנייה, אתה כאילו, אתה מגדר אותה והכל, אבל אתה לא סותר אותה, ואתה אומר, העניין הוא שהיו נסיבות שחייבו אותי לעשות מה שעשיתי, ולכן אני מבין למה זה התפרש ככה, כי יש בעיות אמיתיות. אגב, לקח לי זמן להבין, זה לא... והיו אנשים שהסבירו לי את זה בזמן אמת,
למשל, לא תאמין, יעקב ברדוגו, הסביר לי את זה, ולא מרוע, באמת מכאב, ולא הפנמתי את זה, מה הייתי יכול לעשות אחרת? אני לא יודע, להתאמץ יותר, להפיג את זה, בכל מיני דרכים, אחרי הקמת הממשלה, וזה דבר, שוב, הייתי מכיר, אם אני באותו מצב של להוביל את המדינה שלי לתהום, תזכור, המדינה בוערת מהמהומות של הערבים, שדות בוערים בעזה, בתוקף עזה. גם צריך להזכיר לאנשים, כי קצת שוכחים, התחושה הייתה שלא תהיה הכרעה פוליטית לעולם. נכון, שלא תהיה הכרעה. קרה פה עכשיו משהו שאנשים קצת כאילו מזלזלים בו, אבל מאוד משמעותי של, באמת, כל הכוכבים הסתדרו, ומישהו לא עבר את אחוז החסימה, ועוד אחת לא, וזה נהיה פער נורא גדול, ופתאום זה נראה יציבות. אבל אני רוצה גם להגיד משהו ביקורתי על התיאוריה הזאת. התיאוריה היא בעיקרה מובנת ונכונה, אבל דבר אחד, היא לא מסבירה את הכל, והיא לא יכולה להיות תיאוריה שלפיה אנחנו מקבלים את כל ההחלטות במדינת ישראל. יש עוד שיקולים. למשל, שיש כמעט מיליון מובטלים שצריך להחזיר אותם לעבודה, ואם אני אלך עם ביבי לעוד בחירות, הם לא יחזרו לעבודה. יש לנו את איראן שצריך לטפל שלא טופל כמו שצריך, יש לנו את עזה, יש המון שיקולים. כמו שאומרים, זה בסדר פוליטיקה של זהויות, אבל זה לא הכל. אבל זה הדבר השני. יש תיאוריה שמסבירה מצב, התיאוריה הזאת היא כבר לא מסבירה מצב, היא יוצרת את המצב. זאת אומרת, אנחנו כבר בשנה 75 של מדינת ישראל, יש אין סוף זוגות מעורבים, כולל אח שלי, זאת אומרת, אין סוף. זאת אומרת, לפעמים לא לדבר על משהו זה להדחיק אותו, אבל לפעמים לא לדבר על משהו זה פשוט בגלל שהוא דואך באמת. והיום יש אנשים שקמים בבוקר, ועיסוקם בשנים האחרונות, רק לייצר את הפילוג הזה, רק להגיד ישראל, ואני יודע המון אנשים, עדות מזרח, שמתאהבים את זה. הם אומרים, אני ישראלי, אני יהודי, אני... אבל יש גם הרבה דברים שהפערים עוד קיימים, נכון, אבל פה צריך לטפל בזה. מה זה 5 יחידות מתמטיקה שלי? אתה יודע מה זה היה? בראש ובראשונה זה היה לסגור פערים. הרי אני אספר לך דבר שאתה לא תאמין. כשנכנסתי לתפקידי באופקים, ולדעתי גם בחצור הגלילית, אתה יודע איזה אחוז מהתלמידים השלימו 5 יחידות? איזה? 0. מדהים. 0. ובקריית אונו, נדמה לי, שוב, סדר גודל של 16%. אמרתי, זה לא יכול להיות. כל הדבר הזה שנקרא הייטק, עתיד, אז הפריפריה מודרת מזה לגמרי, סתם. אז אני טיפלתי בזה, מה שלא השכלתי זה להעביר את התחושה הזאת של האהבה שלי, את העם הזה, לעם. ולאנשים שמאוד פגועים, והרגישו שפגעתי בביבי. וביבי הוא כבר מזמן לא איש, הוא מבחינתם, ומבחינה, הוא דמות שמזוהה עם הרעיון, זה כמו מגן דוד, והמנורה, זה סמל ממלכתי. ולקח לי זמן להבין את זה. אז אני חושב שהטעות שלי, או מה שהייתי אולי עושה אחרת, אם הייתי מודע לזה, הייתי מתאמץ הרבה יותר להפיג. להגיד לך שהייתי מצליח, לא יודע. אני רוצה לומר משהו, אבל כשר חינוך, אני זה שהקמתי את ועדת ביטון, אני זה שהכנסתי לראשונה בצורה מסיבית את מורשת יהדות המזרח, צפון אפריקה וכו'. בעצם אבל אני רגע משפט ברשותך, זה לא רק הפגיעה הפוליטית, ניזוקתי פוליטית, זה בסדר, בסדר. לי בעיקר כואב שהם כואבים, שהכאבתי לאנשים, ואני מבין את זה. אני מבין, אז זה לא הסיפור של חתימה על מסמך או דבר כזה, זה לא הסיפור. הסיפור האמיתי הוא זה. הרגש. התחושה. התחושה, הלא בלתי מובנת. אין הרבה אנשים במדינה שהם ראשי ממשלה לשעבר, שנחשפו לכל הדברים שנחשפת עליהם, ואני כן רוצה דווקא עכשיו במקום הזה,
בסדר? לא מהמקום, עכשיו כאילו מעין כאיש מקצוע שמעטים נחשפו גם כל שתגיד לי את התפיסה שלך או את העצות שלך על שני נושאים, איראן ועזה. נתחיל בעזה, מהקל אל הכבד. אני ירשתי עזה בוערת. בלונים. בימים, ליטרלי, כן? ברמה מוחשית. ביום השני, שלישי שלי בתפקיד, שדות בוערים. אגב, זה היה ככה שנים. שנים שדות בערו, ומה הממשלה עשתה? היא העבירה תשלום לחקלאים שיעשו את הקציר מוקדם יותר, כשזה עוד ירוק. דבר מזעזע. חוללתי 3 שינויים ביחס לעזה. השינוי האחד היה, הגדרתי שאני עם 0 סובלנות לבלון אפילו אחד. מגיבים בעוצמה על כל הפרה. אגב, זה לא חייב להיות שעה אחר כך, זה יכול להיות יומיים אחר כך, זאת אומרת, אני לא מבקר את הממשלה הנוכחית, אני לא עומד עם סטופר, צריך בצורה נכונה. ולעשות את זה, אבל עכשיו, יש פה סיכון, כי אתה יכול לעורר עוד גל. הדבר השני, ופה הייתה שבירה מאוד דרמטית לעומת ה-15 השנים הקודמות, קיבלתי החלטה לעקוף את חמאס, ולהיטיב עם הציבור העזתי עצמו, כשיש שקט. אז חיכיתי כמה שבועות, ולראשונה, מזה הרבה מאוד שנים, פתחתי את האפשרות לכניסה של פועלים עזתים לעבוד בישראל. ואגב, בישראל זקוקה לידיים העובדות. המשכורת הממוצעת בעזה היא 800 שקלים לחודש, ובישראל אותם פועלים מרוויחים 8,000 שקלים לחודש. הם מפרנסים, בוא נגיד, 5-6 משפחות. אנחנו מדברים על בערך 600,000, 500-600,000 עזתים, שנסמכים היום על 20,000 הפועלים, כמעט 20,000 שנכנסים יום-יום. ומה אמרתי? אני לא הודעתי מראש, לא אמרתי אם תהיו בשקט ניתן, אלא הם היו בשקט, ומה שנקרא, תפסתי אותם על חם, מתנהגים טוב, ונתתי להם זריקת עידוד, הם לא הבינו מה קרה. הם ממש הרגישו כמו זכייה בלוטו, וראית אנשים בתור, ואז עוד חודש של שקט, עלינו מ-2,000 ל-4,000, ל-8,000. וזה מורגש ברחוב בעזה? מורגש בצורה דרמטית. עכשיו, היה לי קשה, השב"כ בהתחלה לא רצה, כי הוא בצדק פחד שהם יעשו פיגועים, שזה אגב סיכון שיכול לקרות. אז אמרתי לשב"כ, תקשיבו, אני מבין את החשש, טפלו בזה. טפלו בזה, עם אמצעים, יש כל מיני דרכים, תצמצמו את הסיכון, אבל אני לא יכול עכשיו להימנע מההחלטה שמשרתת את מדינת ישראל, לא עושה את זה בשבילם, אני עושה את זה בשבילנו. למה היא משרתת? כי זה מרכיב מרסן מאוד. איפה ראינו את זה? ראינו את זה בסיבוב האחרון, שחמאס לא הצטרף, כי הוא לא רצה לפגוע בעבודה. כי אם תהיה פגיעה עבודה, יבואו בטענות אליו. בוודאי. יגידו, הלו. מצחיק, כי זה כאילו נשמע לא ימני, מה שאתה מתאר. כן, אבל זה הכי ימני. זה הכי חכם, עזוב אותי ימני. כן, זה פרגמטי. הכי חכם, אני כבר לא בתחרות, הוא יותר... כן. אני יודע דבר אחד, הבאתי שנה הכי שקטה שהייתה בעוטף עזה, מזה 20 שנה או שנות דור. אתה אומר שזה בגלל שהיה להם עניין להמשיך לבוא ולעבוד. מאוד, זה מאוד. ממש חזון המזרח תיכון חדש. רגע, הדבר השלישי, והוא פחות מכירים, לאורך השנים, בהפסקות, לא היה שנה שקטה כזאת, אבל בשנים היותר שקטות שכן היו, חמאס מילא את המחסניות שלו מהר, בעוד רקטות, ואז היינו פוגשים חמאס יותר חזק בסבב הבא. אני אמרתי, אני לא מוכן לדבר הזה, אני לא מוכן שהם יתעצמו עכשיו, ימלאו את כל הרקטות, ובדקנו מאיפה התחמושת והאמל"ח מגיע, דרך מעבר רפיח ממצרים. כי הרי אנחנו סוגרים את המעברים אצלנו, אז בגלל שיצרתי מערכת יחסים טובה מאוד עם סיסי, וגם עזרתי לו בכל מיני דברים, אז הוא נרתם בכל כוחו, ופשוט בלמו לרמות מאוד נמוכות את הברחות האמל"ח, אז אם נשתמש במשל המחסנית, הם ממלאים כרגע את המחסנית לאט מאוד.
לוקח להם שנים לעשות מה שהם ידעו לעשות בשנה. זאת אומרת, אנחנו גם מאוד קשים עם הרעים, גם נדיבים מאוד עם האזרחים, לא חמאס, עם האזרחים, וגם בחסות השקט לא נותנים לעזה להתעצם לקראת, או בולמים את קצב ההתעצמות, שלא יקרה מה שקרה עם חיזבאללה, שבסדר, יש שם שקט, אבל יש לנו שם צבא. אז זו התפיסה. בוא נעבור לחיזבאללה, איראן. פה, אולי זה אחד השינויים הגדולים ביותר שחוללתי, זה הדבר הבא. אני לפני מספר שנים תיארתי את דוקטרינת התמנון. מה זה אומר? זה אומר שאיראן היא כמו תמנון, שזרועותיה יוצאות מטהרן, וזרועותיה ללבנון, שזה חיזבאללה, לעזה, שזה גאפ וקצת חמאס, לתימן, לסוריה, ואנחנו, הם בעצם הזרועות של איראן, קצות האצבעות של הזרועות מכות בנו, בעזה, בסג'איה, במלחמת לבנון השנייה, בעצם כל המלחמות שלנו מול חיזבאללה, כל מה שאני עסקתי כחייל, קצין, ובמלחמת לבנון השנייה שפיקדתי על כוח, נלחמתי בעצם מול קצות האצבעות של תמנון. והקצות האצבעות האלה הקיזו דם, והפילו לנו הרבה חללים, וגם עלו הרבה דם ודמים. ואמרתי, אנחנו משחקים לאסטרטגיה שלהם. זה לא הגיוני, כי ראש התמנון בטהרן חסין, לא פוגעים בו. היו פעולות לאורך השנים רק בהקשר הגרעיני, אבל בהקשר הלא גרעיני, המולות בטהרן יושבים בנחת ולא עושים להם כלום, והם מכים בנו ומתים חיילים על הגבול. אמרתי, זה בדיוק החלום שלהם. יכול להיות שאנחנו פעם מנצחים יותר, פחות, אבל אנחנו משחקים לאסטרטגיה שלהם. אמרתי, לא עוד. אני רוצה להעביר את המלחמה שכבר מתרחשת לאדמת איראן, לטהרן. והזכות הגדולה שלי כראש ממשלה זה שיישמתי את זה. זה עבודה עם המוסד בעצם. לא רק. אני אגיד לך, כשנכנסתי לתפקיד, אמרתי, יש לי דעות קדומות על איראן, לכאן, אני עושה סמינר, עשיתי סמינר של בערך חודש וחצי, לימוד אינטנסיבי של איראן, ולמדתי דברים מאוד מעניינים. למדתי שאיראן הרבה יותר חלשה ממה שנדמה, זה היה לפני המהומות והכל. היום זה עוד יותר נכון. בוודאי. עכשיו מתממש מה שחשבתי שיקרה, אבל חשבתי שיקח הרבה מאוד שנים. אתה חושב שיש לנו חלק במהומות? רגע, לא. אבל כן ולא, במובן אחד כן, במובן שמנענו הזרמת $1,000,000,000 על פני כמה שנים לאיראן, שהיה מעשיר את קופות איראן ומונע את הדבר הזה. אבל עכשיו זה הזמן למימוש התיאוריה שלך ממש. רגע, אני רוצה להסביר מה למדתי. אני הופתעתי ללמוד כמה הם פחדנים. ההנהגה שמה מאוד הססנית, ואיך אני ראיתי את זה? לא ממודיעין סודי, ממודיעין גלוי. בסוריה הם נלחמו בסוריה, גם מולנו, גם מול אחרים, וכל אימת שנפלו חיילים, מתו חיילים איראנים, איראן נסוגה לאחור ושלחה אחרים. הם מאוד נדיבים בלשלוח מיליציות מאפגניסטן, מפקיסטן וכל מיני, אבל ברגע שזה ארונות קבורה איראנים, הם מאוד חוששים. אני אתן לך עוד נתון שהדהים אותי, וכל מערכות הביטחון אפילו לא היו כל כך מודעים. כמה ילדים יש במשפחה איראנית בממוצע לדעתך? סתם זרוק. 4, 5. 2. מה אתה אומר? כן, הם בורגנים. אומנם בשנות ה-70, טרום המהפכה, היו 7-8 ילדים בממוצע, אבל כמו כל מדינות ערב, כמעט כולם, יש צניחה בילודה. זה אומר שהם מודרניים, זה עם אגב מאוד איכותי, העם הפרסי, ואנחנו צריכים עכשיו לייצר להם תג מחיר. עכשיו אני יכול להגיד היה צריך להזיז את מערכות הביטחון לתפיסה הזאת, לוקח קצת זמן, וגם
להכין את התשתית לזה, זה לא היה מוכן, כי זה לנהל מלחמה 1,000 קילומטר מהבית, לא על הגבול. אבל איראן שלחה לעבר ישראל 2 כטב"מים, נדמה לי בחודש פברואר, והם יורטו רחוק מישראל, 100 קילומטרים, ועל פי פרסומים זרים, תוך יממה וחצי, ישראל השמידה בסיס כטב"מים על אדמת איראן. לא קשור לגרעין. ובעצם נוצר פה המסר לא רק לאיראנים, אלא לסביבה, אתם מתעסקים עם ישראל, תשלמו מחיר. אתה מכיר שאיראן ניסתה לרצוח ישראלים בקפריסין, בטורקיה, כן. ועל פי פרסומים זרים, המפקד היחידה, יחידת הטרור, חוסל בטהרן. ואלה חלק מהדברים, קצה המזלג. היום איראן מבינה שהיא חדורה, שאנחנו לא ניתן להם להקיז דם פה בלי שהם ישלמו מחיר. ואנחנו לא פריירים שהם יהרגו לנו חיילים ואנחנו נתכתש עם חמאס. שזה ימשיך בקואליציה, בממשלה הזאת? ביבי ימשיך עם זה? אני מקווה מאוד, כי פה בנינו תשתית, אני לא רואה סיבה שנתניהו יפסיק את זה. לא רואה סיבה. וזה לא קשור לגרעין. עכשיו, לגבי הגרעין, סיפור אחר. לגבי הגרעין, ירשתי מצב בלתי נתפס. חודשיים לפני הקמת הממשלה שלי, איראן התחילה להשאיר אורניום כבר לא ב3% ולא ב20%, ב60%. אתה זוכר את התמונה הזאת שביבי החזיק? את כל הקווים הם חצו, ומה ישראל עשתה? כלום. אתה אפילו בטח לא ידעת, רוב הציבור לא יודע את זה. לא עשינו כלום. זאת אומרת, איומים, וברגע האמת, איראן חוצה עוד קו ועוד קו ועוד קו, ולא עשינו כלום. יש רק עוד דרגה אחת שנותרה, זה 90. הם חצו את כל הקווים. שאני לא יצא מפה לקחת עוד ציפרלקס, אני מקווה שיש הרגעה. לא, יש הרגעה. כן. אני אתחיל מהסוף. יש עכשיו תוכנית ראויה ונכונה, שתוקצבה במיליארדים, כדי למנוע מאיראן להתגרען ולאיים עלינו. אפשר לנצח שהם לא יהיו מגורנים? זה הרבה מאוד מאמץ ותחכום. עכשיו, פה הייתה בעיה מאוד קשה, כי ירשתי מצב בלתי אפשרי, שהאמריקאים אמרו בצורה הכי מפורשת, כבר בבחירות וגם אחרי, אנחנו חוזרים להסכם. והם היו על סף חתימה, ופה הייתה מחלוקת קשה מאוד, אבל לא מצאתי טעם לצאת לנאומים, כי זה לא היה מזיז לאף אחד. הנאומים האלה רק שחקו את העמדה הישראלית, ולא היה קשב. אמרו, טוב, אתם תמיד נגד. אמרתי, היה לי נימוק למה, והסברתי, אני לא נגד אוטומטי, רק התועלת קטנה לאין ארוך מהמחיר. המחיר הוא נוראי. הוא 250 מיליארד דולר בשנה, שנתיים הראשונות לתוך איראן, ואיראן כבר על הקרשים מבחינה כלכלית. שכחתי להגיד, המצב קטסטרופה שם, כשאני נכנס לתפקיד, עוד לא קטסטרופה, עכשיו ממש קטסטרופה, נדמה לי הריאל, או אני לא זוכר את השם של המטבע שלהם, בפיחות מטורף. יכול להיות שתיפול, שהמדינה תקרוס? ועכשיו זה טרום המהומות, ואז אני אומר את הדבר הבא, תראו, איראן בסוף תיפול. אני מדמה את איראן וישראל למלחמה הקרה בין ברית המועצות לארצות הברית מאחרי מלחמת העולם השנייה ועד שנת 90. 45 שנה. סובייט יוניון בסוף תקרוס. כי זו שיטה רקובה ולא בת קיימה. איראן היא רקובה, השלטון האחים המוסלמי, השלטון המולות ומשמרות המהפכה היא לא בת קיימה. יש שם שחיתות בהיקפים בלתי יאמנו. שחיתות זה מה שמרוקן מדינה מבפנים. עכשיו, האם היא תקרוס עוד 30 שנה, עוד 10 שנים, או עוד חודשיים, עוד יומיים? אני לא יודע. כלומר, להמשיך במשל, האם השנה עכשיו, 1960, או 1988, שנתיים לפני נפילת אני לא יודע.
מה אני כן יודע? שהזמן לטובתנו. שהזמן לטובתנו, אבל צריך לעזור לזמן. בכל מיני דרכים, והכי חשוב, לא להרוס את זה. דמה בנפשך שב-1988, הנשיא בוש האב היה שופך לתוך קופות הסובייטים $1 טריליון. זה יכול לתת עוד 30 שנה. הוא היה מונע את הקריסה. לכן התפיסה שלי היא לנסות לא להגיע למלחמות בגבולות, לא בכל מחיר, לפעמים אתה חייב מלחמה, אבל אני ממש גאה בזה שמנעתי מלחמות, בלי ויתורים ובלי כלום, ואת כל האנרגיה הביטחונית שלנו, והכלכלית והסייברית ודברים אחרים, על ראש התמנון, להחליש, במקרה הטוב זה יקרוס, במקרה הפחות טוב זה יוחלש, ואם התמנון חלש, אז יש פחות כסף בעורקים, חיזבאללה נחלשת. לא עדיף להחליש את חיזבאללה על ידי חנק צינור הכסף והחמצן, הרי חיזבאללה הוקמה על ידי איראן, ממומנת, הודרכה על ידי איראן, ומופעלת על ידי איראן, לא תמיד. זו התפיסה שלי. והאם אנחנו עושים את כל מה שצריך? עוד לא. אנחנו במקום הרבה יותר בטוח היום, משהיינו לפני שנתיים. אני לא ארחיב מעבר. אני רוצה לקראת סיום חלק א' של השיח שלנו, שזה אחרי 50 שעות רק, להתחיל להתכנס כאילו ולבקש ממך לתת את ההצעה שלך, וכאילו מה אתה חושב שעל החלק המודאג היום בישראל לעשות, כלומר, אתה היום מסתובב הרבה בהייטק, ובעולמות של שם קוד ישראל הראשונה, ואתה רואה, וגם אני רואה, ממש תבהלה ופחד ותחושה שהמדינה בורחת להם, מה אתה אומר להם? איך אתה מרגיע אותם? מה התפקיד שלהם היום? זה מורכב, אני אגיד למה. מצד אחד, אם הממשלה עושה שטויות ודברים מטופשים או מסוכנים, בוודאי שצריך לצאת ולמחות. כל ממשלה, אגב, לא משנה. אני בעד מחאה נגד ממשלת שמאל, נגד ממשלת... אני יצאתי להפגנות לעתים בצעירותי. וזה חלק מהדמוקרטיה, וזה גם עובד. מצד שני, לכן אני לא רוצה להגיד, הכל בסדר, אל תצאו למחות. מצד שני, בוודאי לא להתייאש, בוודאי להבין שזו המדינה שלנו, ולא לקרוע את החוט. ואני רוצה גם להגיד משהו של תקווה. חלק מהייאוש נובע מהתפיסה שבעצם זה העתיד הדמוגרפי של ישראל. זה רק יחמיר עכשיו. אבל זה לא נכון. ואני אומר את זה כאיש עם עמדות לאומיות. תוצאות הבחירות לא משקפות הן משקפות את הבחירה בין שתי אופציות, בין גרוע לגרוע מאוד, והם בחרו בגרוע. הליכודניקים לא רוצים לשמוע שחצי מהציבור ילמד תורה וחצי, שהילדים שלהם ילכו לצבא והחרדים לא ילכו, הם לא רוצים. והם לא רוצים לשמוע שנאה וחוקי אפליה, הם רוצים מדיניות ביטחון, תקיפה, שמירה על הארץ, זהות יהודית, נגד כפייה. לכן, אל תסיקו מרכב הממשלה שזה הרכב האוכלוסייה. ודבר שני, יש דינמיקות. הממשלה הנוכחית היא במובן מסוים ריאקציה לממשלה בהובלתי. שוב, האם רציתי שזה יתפס ככה? לא. אבל זה נתפס בצורה מאוד, זאת אומרת, זה ריאקציה. בסוף, אין ברירה, אנחנו חייבים להגיע ונהיה, אני רוצה עשור של ממשלות אחדות לאומית, כמו בשנת 84, שהצילו את המדינה, אנחנו נגיע לזה, זה יקרה sooner or later, עכשיו צריך להחזיק ולא לוותר, ולא להתייאש. ומה אתה אומר לצד השני, שבחלקו ממש כועס עליך, אנשים שהיית הגיבור שלהם, חלק מהם חברים שלי מאוד טובים, אנשים שגם אתה מכיר, היית ממש הגיבור שלהם, והריץ אותך, הייתה לך הערצה מאוד עמוקה, והם עכשיו, הם לא יכולים לסלוח לך. קודם כל, אני יכול להבין,
ואני לא מתווכח עם הכעס או הכאב. אני אומר להם, דעו שפעלתי לשם שמיים. זאת אומרת, לא פעלתי במצב של בחירה בין דבר היום ונורא, שהיה מביא את ישראל, אני לא יודע לאן, לאיזה תהום, לבין להקים ממשלה מתפקדת, ממשלה לא טבעית, ואני גם אמרתי, ההרכב שלה לא נכון, אז לקחתי אחריות, הכי קל היה לי להיכנס לקונחייה, לסגור עם ביבי, שר ביטחון, היורש בליכוד, הכל טוב, אבל באתי לפוליטיקה בשביל עם ישראל. האהבה שלי לעם הזה, האהבה שלי למדינה, הדאגה שלי למדינה, לא השתנתה. אני אותו בן אדם, כן הדגשים השתנו. הדגש הגדול שלי היום זה אחדות, יותר מתינות וביצועיזם, הרבה ביצועיזם ופחות דיבורים. אבל אני יכול להבין, אני כואב לי, ואני גם מבין, האם פגעתי בהם? כן, בוודאי, מי שנפגע, נפגע בגללי. ואמרתי דברים שעל חלקם עמדתי, וחלקם לא עמדתי מאחוריהם, כשאמרתי שאני לא אקים ממשלה עם לפיד, התכוונתי לזה באותו הזמן. ואז הייתה לי ברירה, או להצמד להבטחה, או לעשות מה שנכון למדינת ישראל. אני אומר לנתניהו, טוב, הוא עושה את זה הרבה שנים, תעשה מה שנכון למדינת ישראל. אני מצידי למדתי, השגיאה שלי לא הייתה הפרת ההבטחה, אלא מתן ההבטחה. כי במצב הנתון, בין טובת ישראל לבין הפרת הבטחה, עם המחיר המאוד כבד לי ולאחרים, חד משמעי טובת ישראל. טובת ישראל זה המצפן שלי. השגיאה היא לא צריך את זה, וזה בוודאי לא יקרה בעתיד. שאלה אחרונה. מה כמי שהיה ראש ממשלה? רגע, אני עוד נתתי עצה לגוש, מה שנקרא שינוי, אבל לגוש נתניהו, אני אגיד משהו שצ'רצ'יל אמר. אני חושב שהוא אמר, in defeat, defiance, in victory, magnanimity. זה אומר, אם אתה מפסיד, תילחם. אם אתה מנצח, תהיה large, תהיה נדיב. תהיו נדיבים. אני אומר את זה לגפני ולסמוטריץ' ולביבי ולכולם, תהיו נדיבי לב. האנשי שמאל הם לא האויב, הציבור הישראלי שגר באשדוד או בראשון או בנתניה או זה לא האויב שלכם, אל תמעכו אף אחד. מה זה למעוך? זה העם שלנו, זה האחים שלנו, אנחנו לא מסכימים על הכל, אבל אנחנו הרבה יותר קרובים ממה שאתם חושבים. אל תמעכו, אל תראו להם. מה אתם משיגים בזה? אתם רוצים שההייטק יברח לחול? אתם רוצים שמדענים יברחו לחול? היית ראש ממשלה, ופגשת הרבה ראשי מדינות, אתה מכיר את ישראל, בעמדה מאוד מאוד ייחודית, ובגלל שאני אדם אופטימי, ביסוד שלי, אני כאילו מאמין בטוב, אני רוצה שתגיד לי, מה הכוחות של המדינה שלנו? למה אתה בכל זאת חושב שהצלחנו להגיע עד היום, ושבכל זאת נתגבר על הקשיים? המדינה הזאת היא בלתי נתפסת. זה פשוט בלתי נתפס הנס הזה. אני עכשיו התנתקתי הרי איזה 12-13 שנה מההייטק, זה הייטק אחר לגמרי היום. ישראל היא מעצמת טכנולוגיה, ביוטכנולוגיה, תרופות, AI, דברים ברמה עולמית וגאווה ענקית. אנחנו מזרימים למען השם מים לכנרת. אנחנו לוקחים מים מהים התיכון, מטפילים אותם, יוצרים מים ומזרימים לכנרת. אנחנו משנים סדרי עולם. אתה ואני גדלנו, כל המדינה, כל קיץ היה מה מפלס הכנרת, והתפללנו ומה יהיה, נגמר. אנחנו מציידים מדינות באזור, במים, במזון, בטכנולוגיה, בעתיד. יש פה חיבור של מסורת של אלפי שנים של חשיבות החינוך,
החשיבה, הטלת ספקות, הוויכוחים שיש בישיבה בפונוביץ', הם דומים קצת בצליל לוויכוחים שיש במסדרונות ההייטק בהרצליה, והייתי גם בישיבה וגם בהייטק. זה אותם ויכוחים עם אותו להט. יש פה עם שהוא באמת משפחה, עם כוחות שאין, באמת אין שני בעולם, והיום יותר מתמיד העולם זקוק לישראל. העולם זקוק לישראל שנעזור לפתור בעיות עולמיות, כמו התחממות הגלובלית. ביל גייטס אמר לי, הוא אמר לי את המשפט הבא, את ההתחממות הגלובלית אי אפשר רק לשנות על ידי הרגלים חדשים, פחות שימוש בחד פעמי. זה לא, צריך להמציא טכנולוגיות שעוד לא ימצאו, ואתה ראש ממשלת ישראל, לכו תמציאו. העולם מצפה מאיתנו להמציא את הטכנולוגיות שיצילו את העולם מזה. יש משבר באוקראינה, כן, מדינת ישראל הקטנה תנסה לסייע. אנחנו נהיה הראשונים שנקים בית חולים שדה, וראש הממשלה ינסה לתווך. יצליח, לא יצליח, אני לא מפחד מכישלונות, צריך לנסות. יש בעולם בעיית רשתות חברתיות שמטמטמות את השכל, בואו אנחנו נפתור את הבעיה הזאת לעולם. יש בעולם בעיית מים, אנחנו הבירה העולמית של ייצור מים ושימוש במים. ישראל הקטנה יכולה להיות אור לגויים. קודם כל היא צריכה שני דברים בסיסיים, ואז נהיה אור לגויים. ביטחון כלפי האויבים, ואחדות בפנים. ביבי מרבה לעסוק כל היום, כבר שנים, בנושאי ביטחון מול גויים, גם אני עושה את זה, זה given. מה שהוא לא מדבר, ומה שקריטי, שאני חושב שהוא מה שהשמיד אותנו, השמיד את המדינה שלנו, זה מבפנים. ואי אפשר להסתכל על היסטוריה ולהתעלם, ורק להגיד, אנחנו צריכים להילחם נגד איראן. האמן לי, הבאתי את המלחמה לשטח איראן יותר מאי פעם. זאת אומרת, החוזקה שלנו היא יזמות בעצם. היא יזמות, אכפתיות, להט, כן, יזמות. וצריך להתפנות לזה על ידי בעצם ייצוב ביטחוני ושקט פנימי. הייצוב הביטחוני וההיעדר מלחמת אחים, או ביחדנס, מעין ביחד, לא אחדות. אחדות זה אומר אנחנו לא חושבים אותו דבר. פרגמטיזם. כן, ואפרופו ישראל השנייה ותיאוריות אבישי בן חיים, הוא אומר עוד דבר מאוד נכון, יהדות המזרח תמיד הייתה עגולה יותר, מתונה יותר, לא היה דתיים, לא היה מושג כזה דתיים וחילוניים, חלק עם כיפה, בלי כיפה, חלק בשבת הלכו לבית כנסת ואז לבית קפה, במרוקו חלק לא, אנחנו ביחד, נסתדר, לא לחדד, דווקא הפן האשכנזי תמיד היה מחדד הבדלים, לא, בואו נהיה ספקטרום כזה, מחרדים עד חילונים, אבל נסתדר אחד עם השני, ואז אפשר להביא לידי ביטוי את הכוחות הבאמת מופלאים שיש פה במדינה. ובאהבת חינם ננצח. באהבת חינם ננצח. תודה. תודה חנוך.